בוקר טוב, היום ה-12 לינואר 25, אנחנו עם אלוף בדימוס גיל רגב בביתו שבמושב חרב לעת בעמק חפר. גיל שימש בין השאר כמפקד טייסת 201, האחת, מפקד בסיס נבטים, ראש להק כוח אדם, ובתפקידו האחרון כיהן כראש אכ"א. גיל, ספר לנו את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. גיל, בבקשה. שמי גיל רגב, נולדתי כאן במשק הסמוך במושב חרב לעת בשנת 1951, להוריי אילן ומרגלית. השם חרב לעת נוצר במקורו מספר ישעיהו פרק ב' וכיתתו חרבותם לעתים. מי שהקים את המושב היו חיילים משוחררים מהבריגדה הבריטית מכל קצוות העולם בשנת 47 עם הרבה חזון. גרו באוהלים בתחילה ואחר כך בצריפים, ולימים לאחר מלחמת השחרור הוקם המושב פחות או יותר כפי שבצורתו הנוכחית. ההורים היו צעירים, הם עלו מאירופה שלאחר מלחמת העולם השנייה, הם הביאו איתם לארץ דרך קפריסין קבוצה של ילדים יתומים, פליטים מתוך המלחמה. זו הייתה משימתם אז של ההורים, הם היו בני 24. עלו בספינה שנקראה פן יורק, והתיישבו כאן בחרב לעת במגמה להיות חקלאים, ציונות לשמה, עם הרבה חזון ותקווה, והשנים היו שנים קשות. השנים הראשונות היו שנים קשות. הפרנסה לא הייתה מצויה, בטח לא בשפע, אבא ניסה להתפרנס מחקלאות, זה לא בדיוק צלח. אני זוכר ימים קשים של מצוקה עד כדי שבשעות הלילה אבא ואמא היו מדברים על איך הם מצליחים לשרוד באופן סביר את התקופה הזאת. אלה היו שנות הצנע, למי שפחות מתמצא. הייתה מילה בגרמנית שנקראה צוטיילונג, זה היה יום בשבוע שבו חילקו קמח וסוכר במחנה, כפי שקראנו למרכז של המושב, לצריפים שם. במושב עצמו בליל של שפות, פולנית, רומנית, גרמנית, צ'כית, לימים הגיעו תימנים, מרוקאים. זה לא היה מקובל בזמנו, שזה מושב שהוא ערב רב של, בדרך כלל מושב היה מאותו... אז כאן זה היה מעט שונה, ובכלל חרב לעת לא נחשב באותם שנים למקום שווה. זה לא היה כפר ויתקין, זה לא היה בית יצחק. לא הייתה לו מסורת, אני חושב. כן, לפעמים שאלו אותי מאיפה אתה, הייתי אומר חרב לעת, היו אומרים מה? לא נחשב. זה ליווה אותי המון שנים, התחושה הזאת. כשאני אומר פרנסה לא מצויה בשפע, הבגדים שלבשנו היו תמיד יד שנייה, הגדולים העבירו לקטנים, בגד שנקרא תפרו ותקנו, זה היה מאוד שכיח. קיבלנו לפעמים חבילות מאמריקה, הייתה משפחה שהיגרה לקנדה ושלחה לנו פעם בחבילה, זו הייתה התרגשות עצומה, ונסענו להביא ופתחנו, והיא הייתה מיועדת לנו ולשכנים, והיה לי חבר עודד, והוא היה פחות או יותר בגודל שלי, ותמיד כשחילקו אז אני הייתי מרוגש כולי, שאני אקבל את החולצה המשובצת וככה. היו גם חבילות מאמריקה של חברה של אמא, עוד
מחוץ לארץ שהיגרה לשם, ונישאה לאדם עשיר, ושם היו שמלות פרחוניות, ונעלי עקב, ומבריקות שבכלל לא היו בנמצא כאן אצל נשים, ואחותי ואני, כשאימא לבשה את השמלה המהודרת הזאת, היינו כל כך גאים, וחשנו מאוד מיוחדים בחבילות האלה. במושב לא היו מכוניות, סוסים ועגלות, לפעמים יכול היה להיות חמור ועגלה, או סוס ועגלה, לא היו כבישים כמובן, ואפילו הקורקע עוד לא היה, אז הלכנו בחול, החם בקיץ יחפים, אחותי ואני, אחותי הגדולה ממני בשנה דורית, הולכים למעלה לצרכניה בחול החם ומדלגים על גללי הסוסים היבשים, והיו מבקרים או מוכרים שהיו עוברים כאן ברחוב, הירקן היה עובר פעם בשבוע, מוכר הקרח, כי לא היו מקררים חשמליים, ואנחנו כילדים הלכנו בעקבות העגלה הזאת של הקרח, וכשהוא היה שובר את הבלוק לחצי או לשליש, אז היו נשברים פתיתי קרח בחול החם, ואנחנו היינו הולכים אחריו ואוספים ומכניסים לפה את הקרח הקר הזה בקיץ, זה היה מרווה צמאון, והיה מוכר הסודה, בקבוקים כאלה חד פעמיים שהיו ממלאים אותם מחדש. זאת לפני עידן הסיפולוקס. הרבה לפני, בקבוקים שקופים כאלה, ורק מי שידו הייתה משגת, לא כולם קנו סודה לסוף שבוע, ולפעמים כשהיו מחזירים את הבקבוקים, היה נשאר מעט, ואנחנו כילדים היינו הולכים לעגלה, לוקחים את הרעיקים הללו ולוחצים לסחוט עוד באיזה לגימה של סודה, וכמובן מוכר הסברס, התימנים, אליחים, ואפילו מוכר נקניקים עבר כאן במושב מעת לעת, אבל נקניקים קנו רק אלו שקיבלו שילומים מגרמניה, והיה להם מעט יותר כסף. לא כולם קיבלו שילומים, זה היה משהו שלא דיברו עליו בכפר, אבל כשבאתי לבקר חברים לפעמים, אז ראיתי שהם אוכלים נקניק, זה היה דבר שלנו בבית מעולם לא היה על השולחן. גיל, שאלה, זה היה מושב שיתופי? הוא החל כמושב שיתופי, וכעבור כשנתיים הוא בעצם פורק למושב רגיל, ואנשים חילקו את הציוד, וכל אחד קיבל משהו, צינורות, פחים, להתחיל באופן עצמאי את החקלאות. באיזה סוג של חקלאות אבא ואמא, הם עבדו יחד? אני אגיד משהו על החצר והמשק. היה הפרדס, שזה היה הענף העיקרי באותם שנים, אבא נטע כמעט את כל השטח, זה היה 20 דונם. בפרדסים אני הייתי שותף אז לנטיות, אני הייתי צריך לכוון אותו שהשורה ישרה, והייתי אומר לשמאל, הימין הזה היה כל תפקידי, הייתי בן 6. היה לול של מטילות בעצים, והיה לול של פתימים שבעצם יועדו לשחיטה, ועיזים בחצר, ששתינו חלב עיזים. זו הייתה החצר. היה מחסן שהיה מפלט נוח עבורי בימים כאלו שלא ידעתי מה לעשות, וחיפשתי תעסוקה, אז שם מצאתי כלים לשחק בהם, והבית היה מינימלי, מעט מאוד רהיטים, קר בחורף, חם בקיץ, בחורף אבא היה מדליק מין תנור נפט קטן לחמם את הבגדים עבורנו, לפני שהתלבשנו לבית הספר או לגן, והקיץ היה מאוד מהביל ולח,
היה מאוורר אחד, וישבו בחוץ עד שעות מאוחרות כדי להצטנן מעט. היו המון יתושים אז. לאבא היה מין מרסס יד קטן, קראנו לזה פליט. הוא היה מסתובב בבית ועודף אחר היתושים, וכל הבית היה ריח רע. לא הייתה טלוויזיה, כמובן היה טלפון, היה רדיו והיה טרנזיסטור. טרנזיסטור על בטריות קטן. אבא נסע בעול הפרנסה והיה עסוק מאוד. הוא טיפל גם בהוריו, לימים הביא אותם לכאן, הם גרו מעבר לקיר. הוא נחשב לאדם משכיל, הייתי גאה בכך, כי הוא למד תיכון שנתיים, זה היה די נדיר באותה תקופה, שמישהו היה משכיל, הוא שימש גם כמזכיר הכפר, תקופה מסוימת בהתנדבות, הוא עזר בבוקר וחזר בערב, ובשבתות, כשהוא לא טיפל באופנוע או בג'יפ או בפרדס, נסענו לטייל, אהבנו את זה מאוד, דורית ואני, באופנוע עם הסירה ואחר כך בג'יפ, ג'יפ פתוח, מודל 42 מהמלחמה, הוא קנה אותו בזול, אבל תיקן אותו כמעט כל שבת, פרק אותו והרכיב אותו. אבא היה מאוד קפדן, כמו אביו, אבא שלו, שגר לידינו, גם אנשי עמל, חרוצים, דרשו מאיתנו המון משמעת, אני נדרשתי לעזור, אם זה בניקיון החצר, או בהשקיה של הפרדס, או בניקיון הגומות סביב העצים, או אם סבא דרש ממני לסייע בפיזור זבל אורגני לעצים, בחופש הגדול, במקום לשחק עם החברים, לפעמים הוא העיר אותי בבוקר לעבודה, לא אהבתי את זה, אבל זה לא הייתה אפשרות להגיד לא. לא הייתה אופציה כזאת. אבא היה נאור במובן הזה שהוא לא היקע אותנו מעולם, אבל חבריי חטפו מהוריהם, זה לא היה דבר נדיר, זה היה די שכיח שילד מרדן או חצוף או שלא התנהג כשורה היה חוטף עם חגורה. היית מגדיר את זה חינוך ליברלי בבית? זה לא, אנחנו לא ראינו בזה דבר חריג, שילדים חטפו סתירה או מכה. זה לא היה משהו טראומטי מבחינת. חוסך שבטו שונא בנו. זה היה מקובל אז. תחשוב שהאנשים בכפר היו ברובם עם מספר על היד. הם איבדו את משפחתם ונסעו מחדש. הם היו מאוד קשוחים. כילדים הסתובבנו בין הרגליים ופה ושם מישהו היה יכול לחטוף סתירה כי הצבדנו אותם או עמדנו קרוב מדי לעבודה שלהם, עם ריתחו, עם רתכת של פעם, עם הלהבה הזאת, אנחנו רצינו לראות והתקרבנו, אז מישהו היה יכול לתת לך פליק ולהעיף אותך אחורה. פעם אחת אני זוכר שאבא הוריד לי פליק בירידה לים המלח, נסענו בסיבובים המסוכנים, אבא אמר שאנחנו ניסע לים שאפשר לשכב על הגב ולא לשקוע, וחשבנו שזה נס, והתרגשנו אחותי ואני ונסענו, ובירידות המסוכנות של אז הכביש היה מאוד צער, אבא התרכז בנהיגה, ואנחנו מאחורה. זה בג'יפ המפורסם? בג'יפ המפורסם, עשינו רעש והשתוללנו ורבנו, ואבא עשה תנועה כזאת, ואני חטפתי אותה כי דורית התכופפה. אבא דרש מאיתנו. אמא הייתה כמעט הפוכה. האבא שלה היה חולם, הוא היה מוזיקאי, הוא ניגן בכלל
בצבא הרוסי במלחמה, הגלו אותו לשם, ושם הם מצאו שהוא יודע לנגן, אז הוא ניגן בכינור ובמנדולינה. נורא אהבנו לבקר אותם, כשהוא היה מוציא את הכינור, זה היה כינור של שטיינר, זה לא סטרדיווריוס, אבל כינור יקר מאוד. הוא היה מכוון אותו, ואז הוא היה מתחיל לנגן. טם טה טה רה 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 כאלה. זה היה אבא של אמא, ואמא הייתה דומה לו, צעירה ויפה ונמרצת עם הבגדים האלו מאמריקה, ולפעמים התנהגה איתנו כמו אחות גדולה ולא כמו אמא. פעם הרגזנו אותה והיא אמרה שהיא תברח ונמשיך ככה, והמשכנו ככה והיא רצה לפרדס, ודורית ואני רצנו אחריה. אמא תחזרי, בוכים, והיא הסתתרה, באה שכנה ולקחה אותנו ואמרה לנו, אתם מתנהגים לא יפה, אמא תחזור, אבל אתם צריכים... כנראה שזה השפיע, אם אתה זוכר את זה עד היום. אני זוכר פרטים. פעם חזרתי מהגן, היה תור בכניסה לשירותים, ואני לא יכולתי להחזיק, וחרבנתי במכנסיים, והלכתי את כל הדרך, זה רחוק, בפיסוק, והגעתי הביתה כולי, בוכה ומבויש, ואמא ראתה ופרצה בצחוק, והחליפה לי. זה הצחוק אוהב בטח, לא צחוק שמביך. כן, לא, היא הייתה צעירה מאוד. והיא נודעה כמי שמצילה בעלי חיים. פעם היא הזעיקה את מכבי האש של חדרה בגלל חתול שעלה על עמוד חשמל ולא היה מסוגל לרדת. כל הכפר בא לראות את הפלא הגדול, הגיעה מכונה עם סולם של כיבוי אש, והורידו את החתול, ואמא ניצחה על המלאכה הזו. אמא עבדה או שהייתה עקרת בית? היא עבדה במשק, היא הייתה עקרת בית, אז אנשים לא עבדו, הם עבדו בחצר, והיא התעקשה לעשות רישיון נהיגה על הג'יפ הזה, ואבא מאוד חשש, כי הוא העריך שהיא לא... הכישורים המוטוריים שלה, הוא הטיל בזה ספק, אבל היא למדה נהיגה בעקשנות ועברה טסט רביעי או חמישי או שישי, אני אפילו לא יודע. אני זוכר שאני היחיד שהיה מוכן לנסוע איתה, כי הג'יפ הזה זה היה סיפור עם ההילוכים. סווישינג גז. סווישינג גז, זה לא, אי אפשר היה להוריד לשני או לראשון בוודאי בנסיעה בלי גז ביניים, והיא לא ידעה לעשות את זה, וזה היה חורק נורא, ואני הייתי יושב מאחור. אני חושב שאני קומבינציה של אבא ואמא. אבא עם הידיים הטובות שהוא ירש מאביו, הוריש גם לי, אהבתי לעבוד עם הידיים, ואבא היה רציונלי מאוד, מחושב מאוד, עקשן, חרוץ. אני חושב שלקחתי ממנו את החלקים האלו, ואמא שהייתה רגישה מאוד, אוהבת בעלי חיים, וכולה רגש ומוזיקה, את כל הצד הזה, אני חושב שלקחתי ממנה. דורית אחותי, שגדולה ממני בשנה, נראתה לי תמיד הרבה יותר מבוגרת ממני, השיגה אותי בענק, כמו שאומרים. היה לה חבר בגיל 11. ההורים פחדו נורא, ושלחו אותי תמיד ללכת אחריהם לספרייה, כי היה ברור שהם לא הולכים לספרייה. ואבא היה אומר לי, תשגיח, בכלל הוא הטיל עליי הרבה משימות. היא רקדה ריקודים סלונים, אני יכולתי רק להסתכל, אהבה מוזיקה מאוד, היה לה טרנזיסטור קבוע באוזן, היו לה המון חברים וחברות, היא הייתה מלכת הכיתה ואימת הבנים, אף אחד לא העז לריב עם דורית, היא הייתה יכולה להכות אותם, היא הייתה פראית. ועל אנשי הכפר כבר אמרתי,
אני רוצה שתחזור קצת, לא תחזור אלא תישאר, תקופת הילדות פה. כן. ספר לי קצת על האהבה, האינטראקציה בין הילדים. לא, אני מיד אגיע לזה, אני רק אגיד עוד מילה על אנשי הכפר, כי זה זכור לי מאוד, גם מיום העצמאות וגם סרט בכפר. ביום העצמאות היו מתרכזים כולם במרכז המושב, הייתה בימה גדולה, היו נאומים, שאנחנו כילדים לא הבנו על מה מדובר, אבל היו נאומים חוצבי להבות, בזכות הארץ הזאת, והעת הזאת, וההזדמנות וככה, והכינוח היה מי שהיה חי על הביטחון, היה לו אקדח זיקוקים כזה, והיה יורה 3 זיקוקים, ואני כילד פחדתי זה היה רעש, זה היה משמיע נפץ, ואבא החזיק אותי על הכתפיים, ואני זוכר שעצמתי עיניים כל פעם כשהוא ירה את והבילוי העיקרי היה סרטים באותם שנים, לא היה משהו אחר לעשות, במוצאי שבת הקרינו סרטים, או באולם הקטן, הצפוף, בספרייה, וישנו. החדר היה אפוף עשן, ומחניק, וכולם צפו בסרט בצפיפות, ובקיץ היה בקולנוע הפתוח, סדין לבן שהתקינו על 2 מוטות. הסרטים של אז היו במכונה של 16 מילימטר, והתרגום היה נפרד מהסרט, בגלגל נפרד, והמסריט היה מסובב את התרגום, ויכולת לקרוא בצד מה אנשים אומרים. עכשיו, מאחר והאנגלית של המסריט לא הייתה משובחת, אז לפעמים הסרט נגמר ונשאר המון תרגום, ואנשים היו מתרעמים. אני זוכר בילדותנו, אסרו עלינו לראות סרטים למבוגרים כמובן, אז היה כתוב במודעת הסרט למבוגרים, או אם זה היה סרט בצבעים, היה כתוב בצבעים, ואם זה היה סרט מתקדם, היה כתוב תרגום בגוף הסרט. והיינו בגיל הזה של סקרנות לכל מיני דברים שאסור לילדים לראות, ויום אחד אמרו שיש סרט של פליני ויראו שדיים, זאת אומרת, זה היה שיח בתוך הקבוצה שיראו אפילו שדיים. ורצינו לראות, כמובן שאסרו עלינו לראות, אז עמדנו על הקירות מחוץ למחסן תערובת, ששם הקרינו ברחבה את הסרט, והצצנו, ולא ראינו בכלל, ואז התרעמו כולם, והמבוגרים אמרו שהמסריט גזר את הקטעים הטובים לעצמו, והחוויה הזאת הסתיימה במפח נפש. אני חושב שזה היה סרט שקראו לו דולצ'ה ויטה, אני פשוט זוכר, זה נחרט מאוד בזיכרוני. אנחנו למדנו בבית ספר עממי כפר הרועה, שזה בית ספר דתי. הלכנו ברגל, זה מרחק כמעט 3 קילומטר מכאן, בחורף אבא הסיע אותנו בג'יפ, אבל בקיץ הלכנו ברגל, לא נסענו באופניים, אלא היו אופניים ישנות עם רמה. ולא הגענו לכיסא, אז נסענו מתחת לרמה, זה משונה קצת, זה רכיבה משונה שאתה רוכב על העוקם, אבל דוחף את הרגל. ושם אילצו אותנו ללכת עם כיפות, כי זה היה בית ספר דתי, ואנחנו לא היינו משפחה דתית, כמובן. אספר לך סיפור על האווירה בבית ספר. נגיד, אם הפרעת בכיתה, אז שלחו אותך לעמוד בכיתה אחרת, ואם הפרעת מאוד, שלחו אותך לעמוד בכיתה המיוחדת. הייתה כיתה מיוחדת של ילדים שהתקשו. יום אחד הפרעתי בכיתה ושלחו אותי לכיתה המיוחדת, עמדתי בפינה, הייתה אווירה אחרת לגמרי ממה שהכרתי, מורה היה תימני עם פאות ארוכות, הם למדו תנ"ך או משהו, פתאום נכנס אחד האבות, לילד קראו ציון חרפוף,
ואבא של ציון חרפוף נכנס לכיתה בלי התראה עם סל, והיו שם כל מיני ירקות ודברים כאלה, ובלי כחלוס רק ניגש לציון, בנו, והוציא, זה היה לפת או סלק, או אני לא זוכר, תפס את העלים וחבט בילד. לעיני כולם. לעיני כולם, המורה לא התערב, ואף הוא אלים, ואני בפינה צופה נרגש כולי, לא ראיתי תופעה כזאת, וגם לא הבנתי למה הוא מכה את הילד, וציון עם היד ככה צועק, איי, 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 ואני ליבי נחמץ, ואז ציון רואה אותי בפינה, שאני מסתכל עליו, ומחייך אליי, חיוך כזה ממזרי, כאילו, שהוא לא מתרגש בכלל, הוא מבין שאני נלחץ, אז הוא חייך אליי וכאילו מרגיע אותי של אל תתרגש, זה כלום. המנהל של בית הספר התעקש שנשאר להתפלל מנחה, ברחנו. מהחלון הוא נעל את הכיתה, לא היינו דתיים, אבל הוא התעקש שנתפלל, אז נמלטנו מבית הספר, פעם אחת הוא רדף אחרינו, חזרתי הביתה ואבא אמר, אנחנו נעביר אתכם לכפר ויתקין. וככה אחותי ואני ועוד קבוצה של ילדים, בכיתה ה' כבר למדנו בכפר ויתקין. המשחקים של אז היו כמו בשיר של יוסי בנאי, כמובן מחבואים וחבל וסוס ארוך ודודס ושבע אבנים, או שבע דגים, מה שקראו לזה, מודו, כל המשחקי חוץ, לא שיחקנו בבית, שיחקנו בחוץ, גולות כמובן. גוגויים של המשמיש. וכשהיה משעמם, אז עשינו דברים על הגבול, גנבנו אבטיחים כמובן, אפרסקים שמישהו טרח לעטוף ובלילה היינו באים. אני מתבייש בזה, אבל עשינו את זה, רימונים. סחבנו דברים. בקיצור, הסחיבה המפורסמת הייתה שנכנסנו לבית העם במושב הסמוך דרך החלון, אני התנדבתי לקפוץ פנימה, זה היה חלון כזה רפפה מהכתפיים של החברים, זה נהגתי פנימה והתחלתי להעביר להם, זה היה קיוסק כזה שבהפסקות בסרטים מכרו שם שתייה ואפלות. והגיע השומר, וחבריי ברחו, והוא העיר עם הפנס, ואני סונברתי, לא הבנתי מה קורה, ואז הם הלכו מסביב להיכנס פנימה, אז זינקתי החוצה, אבל השומר וחברו לקחו את האופניים של כולנו, וזה היה קיץ איום ונורא, כי נשארנו בלי אופניים עד סוף החופש הגדול. החופש הגדול היו חוברות שהיה צריך למלא אותן, זה היה עול שרבץ עליך כל החופש, ואני לא עשיתי את החוברות, ואמא שאלה כל יום, אתה עושה? ואני שיקרתי, ואמרתי שכן, אבל לא עשיתי. ולקראת סוף החופש היה לי חבר טוב, והציע לי לבוא איתו לדיונה ולשחק, ואמרתי לו שאני לא יכול, כי לא, אני חייב לעשות את החוברות, הוא אמר לי, איזה חוברות? אמרתי לו שאני החופש הגדול. הוא אמר, תרשום סתם, תרשום סתם מספרים, סתם, הם לא בודקים, הוא אמר לי, אמרתי לו, לא, הם לא בודקים. כך עשיתי. הייתי במתח עד תחילת השנה, והוא צדק, לא בדקו, ויכולנו לשחק. פעם אחת עוד נספר סיפור.
פעם בחופש הגדול, עודד ואני, החבר הכי טוב שלי. עודד מה? עודד רובין. רובין? רובין, כן, שגר כאן, 2 בתים ליד. בחופש הגדול מצאנו מכונית בפרדס. היינו בני 12 אני חושב. מכונית, אני אפילו יודע שזאת הייתה מיני מיינור. שהמנוע עדיין פעם, מאוד הופתענו, זה היה מבחינתנו גילוי שהוא לא היו מכוניות, אז מבחינתנו זה היה מרעיש, ולא ידענו מה לעשות. התלבטנו, ואז החלטנו שנלך למשטרה ונספר להם שמצאנו מכונית ברגל לחדרה, שזה 5-6 קילומטרים, והזכוכית של ליד הנייד הייתה שבורה, מצאנו אולר, זה לא היה אולר, זה היה כלי פריצה עם המון אביזרים בתוכו על המושב, אז חששנו שלא יאמינו לנו, אז לקחנו אותו והלכנו איזה 1.5 שעה, הגענו לתחנת המשטרה בחדרה, נכנסנו פנימה והיה יומנאי, והיה הדלפק כזה, ואני זוכר שהדלפק היה בגובה הזה, והוא הציץ ככה ואמר, ילדים, מה אתם רוצים? אמרנו לו, מצאנו אוטו. אמר, איפה מצאתם אוטו? אמרנו לו, בפרדס. איפה בפרדס? אמרנו לו, בחרב לעת. אז הוא הסתכל עליהם במבט של לא מאמין, ואז הוצאתי את העולם. את העדות. ראיתי לו, והוא אחז בזה, ואמר, חכו רגע, ובא, הוא הזמין את הוויליס המשטרתי עם המספר האדום, והכניסו אותנו פנימה ונסענו, והם שאלו איפה, ואנחנו הסברנו איך לנסוע, והגענו לאוטו, והם אמרו לנו, כל הכבוד לכם, ילדים, כל הכבוד לכם, וטפחו לנו על הגב, אנחנו חזרנו הביתה גיבורים. חזה נפוח. גיבורי היום. אבל העולה נשאר אצלם, ואני אמרתי לעודד, לא לקחנו את העולה כאילו שהיינו משאירים לנו אותו. והיו עוד חוויות שהיום לא קיימות. נחל אלכסנדר היה נחל נקי. אפשר להתרחץ ולדוג. ודגנו בנחל כל החופש הגדול, מושטים ובורים, ולפעמים צלופח היה תופס את החכה, ואז היינו צריכים לחתוך את הקרס, כי פחדנו עוד צו מים, אבל הדיג היה חלק גדול מאוד בחופש הגדול. מה הייתם עושים לדגים? אז אני הבאתי אותם לסבתא, שגרה כאן לידינו, בקיר המשותף. היא הייתה היחידה שהייתה מוכנה לקחת דג בגודל של 8 סנטימטר ולטגן לי אותו. הייתה לה הסבלנות הזאת לנוכח התדן. ואחר כך נסענו לים. כשהתבגרנו יותר עם האופניים, אז נסענו לים לתפוס גלים. לא היו לנו גלשנים ממש, אבל היו לנו קלקרים גדולים שמצאנו באתרי בנייה, ויכולנו לרכב עליהם ולתפוס גלים, והיה מעגן סירות. מה זה חוף בית ינאי? חוף שפך נחל אלכסנדר, זה לא קיים היום. היה שם מעגן סירות, היינו סוחרים סירה ומפליגים, חותרים בנחל, מי שהזכיר את הסירות, זה עלה 5 לירות, דרש שנשאיר גם את השעון כערבון, הוא חשש שנגנוב את הסירה או משהו, אז שטנו לאורך הנחל, זו הייתה חוויה שגרתית מהקיץ הללו. גשר עצבים וצבים כבר היה? וקפצנו ממנו, יכולנו לקפוץ למים, והמים היו צלולים, המים היו נקיים, אפשר היה להתרחץ. והיו דברים שעשו היה שנראה,
ההורים, לא הייתה מודעות למה ילד לא צריך לראות. למשל, אבא היה שוחט את התרנגולות בחצר, עם סכין גילוח. אם אתה אומר סכין גילוח, אף אחד לא יודע על מה מדובר, אבל אז היה סכין גילוח, היה מורט את הנוצות פה, הוא היה קושר להם את הרגליים ומעביר את הסכין, והייתה מקצצת על הדשא, אנחנו היינו רואים את זה. זה לא היה מחזה שהוא יוצא דופן, היה משהו שגדלנו איתו. כאן, במשק הזה, שהיום הוא שלנו, המשפחה עם רפת, יום אחד אחת הפרות חלתה וכבר גססה, ורצו להציל את הבשר. אז הזמינו בדחיפות שוחט. הם ניסו להעלות אותה למשאית לבית מטבחיים, והיא באה משאית ירוקה ונעמדה. הייתה רמפה טבעית כזאת, והם ניסו לדחוף אותה למשאית, והיא לא אהבתה לעלות, לא הייתה מסוגלת כנראה, ונפלה. כולנו עומדים ילדים מסביב, כי זה דבר שגרתי, משאית ופרה שמנסים. כיוון שהיא צמחה והתמוטטה, הם החליטו לשחוט אותה, ושחטו אותה על המשאית, ואנחנו ראינו את הדם ניגר, הוא היה שחור, זאת אומרת, כאילו הצבע אפילו לא התאים למה שחשבנו וזה ניגר על המשאית לתוך החול, ונספק בחול, והם נסעו, אנחנו מדי יום היינו באים למקום ולבדוק, היינו מזיזים את החול שהיה ספוג בדם, זה היה מין סימן כזה שהזכיר לנו את האירוע הלא נעים הזה. ופעם היה כלב משוטט והזמינו את השומר, הוא בא עם רובה, וכולם עמדו מסביב, והוא ירה בו ופצע אותו. הכלב בכה, הילל ונדחף לשיחים, פצוע, וכולם עומדים מסביב ומדברים בגרמנית, זה לא בסדר, זה לא בסדר. אמרו לו, מה זה? זה לא בסדר, הכלב פצוע, ואמא כעסה. אני עד היום זוכר את היללות. אלה דברים שאז לא הקפידו, שילדים לא יראו דברים כאלה, זה לא... עברנו לכפר ויתקין, זה היה שונה לגמרי מכפר הרועה. א', למים היה טעם אחר, ולא יכולנו לשתות אותם. מים מבארות שסמוכות לים. הייתה התעמלות בוקר, חובה, זה היה מוזר כל כך. ואני הייתי צריך למקם את עצמי. בכיתה ה' מחדש. מה שהציל אותי זה שידעתי כדורעף, כי בכפר ויתקין שיחקו כדורסל. לא הכירו כדורעף כמעט, ואני הייתי האיש שהתמצא בכדורעף ולימדתי אותם את המשחק, כי שיחקנו כאן בנבחרת הילדים בחיבת ציון כדורעף. אז ככה תפסתי את מקומי שם. ואז הגעתי לבר מצווה. בר מצווה חגגו בכפר באופן מסורתי, כולם אותו דבר, תמיד עלו לתורה, אחר כך פתחו שולחן, ואכלו את המקלות המלוכים ואת הדג מלוח, ושתו 7, זה היה קוניאק של אז, וחלק היו קצת מבוסמים, וככה נראתה בר מצווה בכפר. כל אחד חגיגו לו בנפרד, או שעשו את זה בר מצווה משותפת? זה היה זהה לחלוטין, ואני רציתי גם, קנו מכנסי טרלין חדשות, חולצה לבנה, המורה היה אותו מורה, להפטרה, חייבים לעלות לתורה, חייב היו מחציתם דתיים כאן. אבל הוריי, אבא כבר עבד בסוכנות, אז הסוכנות היהודית,
הוא לא הסתדר עם הפרדס, לא הספיק, והוא הפך להיות שכיר בסוכנות היהודית. הוא עלה לאט לאט במעמדו, בסוף הוא היה מנהל כללי מאוד בכיר, אבל בתחילת דרכו, והיה חשוב לו כנראה המיצוב, אז חגגו לי בחדרה, בצומת, היו אולמות חדרה, ושם החליטו שהבר מצווה שלי תתקיים שם, כי זה לכאורה יותר מכובד. ולא קנו לי מכנסיים חדשות, יד שנייה, והחייט התאים אותם, כמו לכל הילדים, ואני כל הזמן חששתי פחות מההפטרה, יותר מזה שיראו שהמכנסיים לא חדשות, זה הטריד אותי נורא. אני זוכר שדוד שלי בא ואמר, תראה את עצמך, ואני באתי ותהיתי אם הוא רואה שהמכנסיים לא חדשות. עצם זה שאתה זוכר את זה, זה אומר איזה השפעה היה לך, זה איזה חוויה. כן, זה הטריד אותי מאוד. והיו המתנות של הבר מצווה, ואני חלמתי שאני אקבל עולה, היו עולרים כאלו עם כף ומזלג, שבטיולים השנתיים יכולת לקחת מהמסטינג. רציתי עולר כזה, וחבריי קיבלו כאלה עולרים. זה תוצרת חוץ בכלל העולר הזה. היה עולר מופלא עם איזה 10 אפשרויות. אז אמרתי עולה ופנס. פנס, כאילו את התאורת רחוב כאן. הלכנו בערב עם פנסים. זאת אומרת, פנס היה אביזר מאוד שימושי וחיוני, והיה פנס כסוף שאותו רציתי עם כל מיני אפשרויות, גם אור מהבהב כזה. יכולת להדליק אותו על מצב אחורי, ואז הוא יבהב. לא קיבלתי, לא פנס, ולא עולה. ספרים קיבלתי, אנציקלופדיות שידעתי שאני לא אקרא, הטכנאי הצעיר כאלה. ואת הכסף ההורים לקחו לממן את הבר מצווה. אופניים היה לך בגיל הזה? אופניים, סיפרתי על היד השנייה. ועדיין שימשו אותך? כן, לא קנו אופניים לבר מצווה, בטח לא חדשות. וההורים לקחו את הכסף, ומאז אני לא אוהב ימי הולדת. באותה שנה, לאחר הבר מצווה, אמא חלתה. אנחנו כילדים לא ידענו במה היא חולה, אבל המחלה לא הרפתה ממנה. והייתה דאגה, ואבא החל לכתוב מכתבים לכל מיני מומחים בעולם, להבין, היא חלתה בסרטן, מלנומה, שבאותם ימים לא ידעו, הייתה מחלה שלא יכולתה להרפא ממנה אז. מסתבר שהיה לה איזשהו, הייתה בעירת אור, ובקיץ היא השתזפה בחוף הים עם ולווטה, את המשחה כזאת שמגבירה את העוצמה של הקרינה. לא ידעו, והיה לה פעם, הרופא המקומי מצא לה כאן משהו והוציא אותו, אבל מסתבר שזה רק הצית גרורות. ואבא שלח מכתבים לכל העולם, ומישהו תרגם לו לאנגלית, עד סין הוא הגיע, בניסיונות לאתר מרפא, זה לא צלח. היו תקופות שהיא התאוששה מעט, ושמחנו וכבר אמרנו זהו, היא הבריאה, והיו תקופות קשות אחרות. פעם אחת שהיא חשה יותר טוב, היא לקחה אותי איתה לתל השומר, למחלקה שהיא הייתה מאושפזת בה לתקופה, בהקרנות.
זה המבנים הבריטים האלה בתל השומר, ואז היא חשה יותר טוב, ואני הלכתי איתה והייתי נער בן 13 ומשהו, וכבר גבוה יחסית, כמעט בגובה שלה, והיא הציגה אותי לצוות. אמרה, מיין זון, הבן שלי, כאילו. חשתי גאווה, אבל זה לא הלך. ובתקופה האחרונה לחייה היה צריך להזיק רופא למורפיום פעם ביום, ואני הייתי בכוננות לזה, עם האופניים, סבתא, האמא שלה סעדה אותה, ואז הם היו לי, גיל, רופא, עכשיו, רופא מהר, כי היא סבלה. הייתי עולה על אופניים ודוהר לכפר, רואה 3 קילומטרים המפורסמים, מגיע למרפאים, כבר הכירו, ידעו, האחות הייתה עושה לי ככה, רק רגע, אז הרופא היה יוצא והיה עושה לי ככה, היה לו ג'יפ. והוא היה בא, מזריק לה, ואני באופניים אחריו. ואחותי ואני נשבענו כל מיני שבועות, שהיא מתעברי, נהיה ילדים טובים, וכאילו לאלוהים, פלנו לאלוהים, וקיווינו. ולקראת הסוף אני זוכר פעם אחת שהאופניים היו מפונצ'רות, וסבתא אמרה לי, מהר רופא. אז התחלתי לרוץ, ורצתי, ואז עצר לידי אופנוע, זה היה נפתלי הרצף שלנו מאלישיב, תימני. או שהוא ידע, או שהוא ניחש, הוא אמר לי, עלה. עליתי על האופנוע, והוא הקפיץ אותי למרפאה, וכשהוא הוריד אותי, הוא אמר לי, גיל, אני יודע שזה כבר לא יעזור, אבל אני מאחל לאמא שלך רפואה שלמה. ואני הייתי תמים, אני לא הבנתי למה הוא מתכוון, מה זאת אומרת, זה לא יעזור. והרופא נסע עם הג'יפ, ואני הלכתי הביתה, וכל הדרך חשבתי למשפט הזה. אמא נפטרה בצהריים, פשוט שמענו צעקות. דורית ואני, כבר הייתה לנו אחות קטנה בת 6, בלי. אבל היא לא הייתה צעירה מדי כדי להבין אפילו מה קורה. אני לא בטוח שהיא ידעה שאמא חולה אפילו, אבל דורית ואני התחילו צעקות ובכי, ואנחנו בחיים לא ראינו את אבא בוכה, לא ראינו את סבא וסבתא בוכים, לא ראינו דברים כאלה. מבוגרים בוכים. אחד השכנים לקח אותי, אבא של עודד, חיבק אותי ואמר לי, גיל, תבכה. ואני לא בכיתי, לא הבנתי על מה הוא מדבר, כאילו למה לבכות? זה כאילו דבר שלא נתפס. ואז השכיבו את אמא על הרצפה בסלון, הרצפה שהייתה קרירה, זה היה יוני, היה חם, שמו אותה לרצפה וכיסו אותה בשמיכה, ככה כמה שעות טובות, למחרת הייתה הלוויה, באו אלינו מישהו ואמר, אל תזוז. חתך עם סכין גלוח את מצוות הקריאה. החולצה, ומישהו בא אליי עם הקדיש הזה, בארמית, לא ידעתי לקרוא את זה אפילו. אמר לי, תקרא. זה מסע לא היה ארוך, זה מפה עד בית העלמין, וכל פעם עוצרים בדרך, וחם, היה חם, יום חם. הגענו לבית העלמין, אז אמרו, הילדים קדימה, העמידו אותנו על שפת הבור. אתה יודע, בלי האורן. הם מורידים את אמא. אני התביישתי. כאילו שרואים את הגופה
ואפילו היה כתם כזה, שהתפשט על התכריכים. אני אמרתי שאני מקווה שלא רואים. זה העסיק אותי. ואז שזרקו את האפר, אני זוכר את המכות האלה. אז הגענו הביתה, האורחים הלכו, נשארנו המשפחה קטנה, ודורית ואני רצינו ללכת לחדר, כי זה היה כבר יותר מדי. ואבא אמר, אני חושב שאבא אמר, תישארו, זה חשוב. ונשארנו עם המבוגרים. ואז סבתא עשתה קפה או תה או משהו, עוגיות. אנשים ישבו ודיברו רגיל. היום ממרומי השכלתי הפסיכולוגית אני יודע שזה היה רגע מכונן, כי סבתא אמרה בגרמנית, זו אפילו לא הייתה, כל כך הרבה אנשים היו בהלוויה, כי אבא ואמא היו צעירים, והיו להם חוג חברים ענק, ואבא כבר עבד בסוכנות, אז באו מהסוכנות, בכל הכפר הייתה לוויה ענקית, שלא הכירו כאלה לוויה. וסבתא אמרה, איזה לוויה מפוארת, וכולם אמרו, יא, והיא אמרה, ואיזה הספד הוא נתן, המזמין היה, הציעו, ארצי, האבא של יצחק ארצי, האבא של שלמה, הם היו חברים של ההורים, הוא נשא הספד כמו שסגן ראש עיר יודע לתת. סגן ראש עיריית תל אביב באותו זמן. כן, הוא היה איש מפורסם, כבוד, כולם אמרו איזה הספד הוא נתן, וכל הדיבור הזה, הנורמלי הזה, פתאום, בלי הבכי, נתן לי מין תקווה כזאת. פתאום הדברים נראו, קוראים לזה בשפה המקצועית grounded. אתה יודע, כשמישהו בא אליך נסער, אתה רוצה לקרקע אותו רגע, להרגיע אותו, אז אתה נותן לו לעשות איזו מטלה פשוטה. נותן לו איזו משימה קטנה, ואז הוא הכל שוכח, כן? זה היה מבחינתי grounded. ודורית ואני החלטנו שאין אלוהים. אמרנו, לא יכול להיות שיש אלוהים. אם יש אלוהים, איך הוא עשה לנו את זה? והתווכחנו בזה, ודורית אמרה לי, אתה רוצה לראות שאין אלוהים? אז היא סגרה את הדלת ואמרה, יהובה. אתה יודע, אנחנו למדנו בבית ספר דתי, אסור היה להגיד את המילה. היא אמרה, יהובה. לא קרה כלום. אמרה לי, אתה רואה, אין. אבא בא בערב ואמר לנו ככה, אנחנו בשנת אבל, אין סרטים, אין מסיבות. הוא לקח לדורית את הטרנזיסטור, וזה היה כל עולמה, הרדיו הזה. והוא אמר לי, אתה צריך להגיד קדיש, כי אבא שלי מה היה כהן, ושניגן. הוא אמר לי, זה חשוב לי, אתה צריך להגיד קדיש כל יום, בוקר בערב, צריך ללכת לבית כנסת, ב6:30 בבוקר, ואחר כך בערב, ממחה ומעריב. הוא הטיל עליי את המשימה הזאת, וזו הייתה משימת חיי. כי לא היה מניין בכפר, והאנשים הדתיים אמרו לי, תראה גיל, אם אתה רוצה להגיד קדיש, צריך מניין, אז אתה צריך לארגן את זה, ותצטרך גם להיות החזן. הם עשו איתי עסקה. שלחו אותי לכפר הרואה ללמוד איך עומדים לפני התיבה, כי מהבר מצווה לא באמת ידעתי. וכך כל בוקר, ב6 הייתי בבית כנסת, לשחרית, ולפעמים, אתה יודע, הייתי כבר עם הטלית, כבר מאורגן על הארון, והייתי מסתכל לראות שיש 10 אנשים, לפעמים היו 9.
ואז הגבאי היה עושה לי ככה, אז הייתי צריך לרוץ לבית הקרוב, גר שם יהודי יקר, הוא היה רפתן, הוא כבר ידע, באתי מעליו, הוא עמד במכון למטה עם הסינור וחלב את הפרות, הוא היה רואה אותי ועושה לי ככה. הוא רואה את הסינר, אני רץ לבית הכנסת, כי היה לי 5 דקות בין האוטובוס ב6:30, לגמר התפילה ב6:25. לא היה לי ספר כזה אפילו. נסענו באוטובוס לויטקין, לבית ספר, לרופין אחר כך, בתיכון, היה אוטובוס. והייתי עומד ככה כבר על הארון, מסתכל ברגע שהוא היה נכנס לתוך הדלת, הייתי מפעיל עוד אולם המים. לא החמצתי קדש אחד. אני לקחתי ממנו את המושג אחריות. אני לא יודע מה בהתכוון לזה, אבל הוא הטיל עליי אחריות מאוד גדולה. לפעמים הייתי משחק כדורגל, נגיד, ושוכח שיש לי קדש, אתה יודע, כדורגל. כולך בתוך אז פתאום החברים היו רצים להגיד, בית כנסת המאחר. אז היו מרכיבים אותי לאופניים, שאני לא אחמיץ את התפילה. לדורית היה, אני חושב, אני בגלל שהטילו עליי אחריות, הייתי עסוק. זה העסיק אותי הדבר הזה. ודורית נשארה בלי הרדיו, בלי שזה היה הכל. אני חושב שהיא נפגעה מאוד, היא הייתה את ביטחונה, לא אמרת לך, היא הייתה פראית, היא הייתה מלכת הכיתה, והדבר הזה היה מכה קשה מאוד. והאחות הקטנה נותרה בלי אמא בגיל 6. בימים שאלתי איתה בה, אמרתי לו, אבא, תגיד, היית בן 40, נכון? איך הסתדרת? 3 ילדים, עבודה, ומנהיגי, האמת, רציתי להתאבד. כמה אמר לי? אני חשבתי לגמור. אמרתי לו, הגעתי לגילו, אז כבר יכולנו לנהל שיחה כזאת. ואמר לי, לא יכולתי להרשות לעצמי. זו הייתה התשובה. מישהו היה צריך לטפל בכם. וכך שרדנו את זה. אמא נפטרה, הייתי בכיתה ח', סוף כיתה ח' בעצם, השתתפתי בהצגה של סיום השנה בכפר ויטקין, היה לי תפקיד בהצגה, ומאחר ואמא נפטרה אז ביטלו את ההצגה, כך דווח לי, ואת התעודה קיבלתי, מישהו בא והביא לי את התעודה, כבר לא הייתי בבית ספר, זה היה ממש לקראת החופש הגדול, זה 3 ימים לפני החופש הגדול, אמא נפטרה, ועברנו ללמוד בכפר ויטקין. כל התקופה שאמא הייתה חולה. ברופין. כל התקופה שאמא הייתה חולה, זה השפיע לך על הלימודים? לא. שמרתם על מסגרת, למרות שאמא חולה בבית? הדבר היחיד שהיה זה שהאחות הקטנה שלי, ואלי, הייתה בגן בכפר ויטקין, אני הייתי בכיתה ח', היא הייתה בגן, היא הייתה ילדה שנזקקה להמון עזרה, והיה לה נורא קשה, ובבוקר הייתי מפקיד אותה בידי הגננת, והולך, והיא הייתה בוכה, וליבי נקרע, אתה יודע, אתה הולך והיא תלויה על הגדר, ואז הגננות היו לוקחות אותה, ולפעמים היו מזיקים אותי באמצע השיעור, ומגיע אחותך בוכה, כאילו לך, אז הייתה עליי מין אחריות כזאת כלפיה, אבל זה לא משהו שאני יכול להגיד הפריע בלימודים. אבל זו אחריות, תחשוב על זה, אתה בן 14, 13, 14, הילדה, האחות הקטנה בוכה, ואתה הוא זה שצריך ללכת לטפל במצב. לא כן, כי לא היה, אחותי כבר הייתה בתיכון, כבר הייתה במקום אחר, דורית. אז היו מזיקים אותי אליה,
להרגיע או ככה, היא הייתה באמת אומללה, היא נשארה בלי אבא עסוק. אז אני חושב שאני הייתי שם בעמדה הזאת, אבל זה לא הפריע, לא חושב שזה הפריע ממש בלימודים. וסיימנו את מבחן הסקר, אם אתה זוכר, אימת היסודי, זה היה המבחן הזה, ועברנו ללמוד בספר אזורי עמק חפר, רופין, קוראים לו רופין, אבל זה בעצם אזורי עמק חפר, עם קבוצה גדולה. כל המושבים והקיבוצים של כן, האזור? כן. קיבוצים לא. קיבוצים לא, אבל כל המושבים, מכפר ויתקין ובית יצחק, הדרן, כפר ידידיה, שם הכרתי את נורית, מכפר ידידיה, כל הסביבה, יד חנה, חניאל, בורגטה, עין ורד, כל האזור. למה קיבוצים? לא, זה לא קשור לרעיון. קיבוצים היו אוטונומיים בנושא לימודים, הם גם לא עשו בגרות, ולא, איתי בקורס צייס היו חבר'ה שלא עשו בגרות. אז עברנו לרופין, אני אהבתי את בית ספר, הוא היה בית ספר משופע בירק, אז לא היו בתי קומות, הכל היה מאוד נעים וירוק, ובלימודים אני חוויתי שוב את החלק הקשה שלי בלימודים מדויקים, מתמטיקה ופיזיקה וכימיה, זה היה מבחינתי עולם שאני הייתי הולך בו לאיבוד לגמרי. כבר בבית ספר יסודי אני התקשיתי בזה. היית הומני? אני הומני, אני הסתדרתי טוב עם עברית ותנ"ך והיסטוריה וטבע, שיעורי טבע אהבתי מאוד, ומאוד מאוד לא הסתדרתי עם הלימודים המדויקים, וגררתי את זה גם לתיכון, והציון הממוצע שלי היה מספיק באלגברה, והעתקתי את השיעורים בבוקר, העתקתי מנורית. היא העתיקה ממני תנ"ך, אני העתקתי ממנה את החשבון, וזה היה מבחינתי נקודת תורפה שליוותה אותי עד חיי הבוגרים, טבלאות, מספרים, ממש דיסלקציה מוחלטת. אני זוכר בשיעורי כימיה, הייתה לנו מורה הונגריה בשם גונדה, אף אחד לא צייץ בשיעורים שלה, לעיניים כחולות, ואם הפרעת בכיתה הייתה קוראת לך ללוח ושואלת אותך איזה שאלה, ואתה היית מובס ומוכפש ואומלל, ואף אחד לא העז להגיד מילה, ואני בשיעורי כימיה ישבתי ככה, הסתכלתי לעיניים של גונדה, לא זזתי, לא נשמתי, רק שלא תקרא לי ללוח. וזה לא היה מקצוע שאהוב עליך, אז זה פשלה ללכת ללוח ולא לדעת. שיעורים שהייתי מסתכל בשעון ומייחל כבר שהם הסתיימו, ואיכשהו שרדתי, את החלק הזה, אבל התעמלות וגדנה וכל החלקים. היית ספורטאי טוב? שיחקתי כדורעף פה בקבוצה, היינו בליגה א', הייתי חזק מאוד פיזית, אמנם כשסבא, היאנקו שגר איתנו היה אומר לי תפתח את היד, הוא היה סוגר אותה ככה, לא הצלחתי, הוא היה חזק, אז את זה לא הצלחתי, אבל הייתי ילד מאוד חזק. אתה יודע, בהפסקות יש עניין של מכות, אז הלכנו, זה נקרא ללכת מכות, זה מושג. רבים, ואז הולכים מכות, וכולם עומדים במעגל, ואתה נאבק. לא אגרופים, זה היה התאבקות. עד שאתה מכניע מישהו, מצמיד אותו לרצפה בשתי כתפיו, ואומר נכנע, ובסוף היה אומר נכנע. היו כללים להיאבקות הזאת, ואני ניצחתי בזה. הייתי ידוע כמישהו שלא, פיזית לא להתעסק איתי.
אז גם מהבחינה הזאת, אני חושב שבתיכון, בכל התבנית הזאת של ספורט, אז הייתי מאוד מקובל וחזק. ובלימודים, החלק הזה שאמרתי לך, הייתי מאוד חלש בו, וחייתי עם זה. תנועת נוער? לא הייתה פה. לא הייתה פה. לא השומר הצעיר? לא... היה ניסיון פעם אחת להקים כאן את הנוער עובד, וזה היה בצריף, ומישהו הצית את הצריף באחת הפעולות, והצריף הלך לאיבוד, ולא חידשו את זה, ולא היה. לא הייתה תנועת נוער, ואני אומר לך, עשינו דברים לא... ספורט העסיק אותך בעיקר? ספורט, כן. אהבתי כדורגל וכדורעף, כדורעף היינו בנבחרת. תכף נגיד על זה מילה, כי היה בזה גם כן משהו, נגיד כבר, זה נקרא פועל חיבת ציון, כך נקרא הקבוצה, וכל מוצאי שבת נלחמנו בקבוצה אחרת, פה בעמק, וגם נסענו למקומות רחוקים, הייתה מכונית שהצטופפנו לתוכה, ואת הכדורים שמו בבגז' ואת הרשת בבגז'. הגענו עד כביש הצפון, ליגה א' פרוסה הייתה בכל הארץ, ואני הייתי לחוץ מדבר אחד, לא מהמשחק, אני שחקתי מנחית. לא חששתי מהמשחק, אהבתי את המשחק. בסוף המשחק לפעמים היו עוצרים בדרך לאכול חומוס, או פלאפל, לפעמים אפילו סטייק. ולא היה לי כסף. זאת אומרת, אבא תמיד שאל, אתה צריך? ואני הייתי אומר לו, לא. בחופש הגדול עבדנו והרווחתי קצת. עבדתי בכל מיני עבודות כאן במושב. כיסחתי דשא והשקעתי פרדסים והרווחתי. אבל זה לא הספיק. אז אבא לפעמים היה שם לי, אתה יודע, לירה, 2 לירות. ואני תמיד חששתי מהעצירה הזאת. שיעצרו ואני, מה אני אגיד? שאין לי כסף, זה לא מקובל. כאילו, תבוא מאורגן. אז איכשהו, אתה יודע, אני תמיד אכלתי רק חומוס. כן, לא. שאלו מה, חומוס בפיתה היה על החצי לירה, אני יודע. זה היה לי. ואני זוכר את הלחץ הזה, של יעצרו בדרך, לא יעצרו בדרך, ואני מקווה שלא, אבל בדרך כלל עצרו ואני עם החומוס הזה. אבא התחתן אחרי 3 שנים, לאישה שהיא הפיס שלנו בחיים. ננה, היא חיה עדיין. היא הייתה צעירה ממנו, הייתה בת 35, ג'ינג'ית, נמרצת, אחות במקצועה, הייתה מיילדת ואחות, עצמאית מאוד, היא איבדה את בעלה. והם, כל אחד איבד את החצי שלו, והיא באה עם 2 ילדים. וגרנו פה בכפר, צפוף מאוד היינו 7 איש. שירותים תא אחד עם מקלחת ואסלה. אתה יודע, תור למקלחת. וגם לא הייתה פרטיות. אני ישנתי עם הבן שלה, הוא צעיר ממני ב3 שנים, ישנו באותה מיטה, האחיות בחדר אחד, אחיותיי והבת הנוספת, אליסקה. אז אני עם אלי, הם עם אליסקה, ההורים בסלון, הבית היה מאוד דחוק וצפוף, הבת נגנה על פסנתר, הילד ניגן על כינור, הם היו צריכים לעשות חזרות, הבית רועש, היא על הפסנתר, הוא על הכינור, ואין מקום לברוח אליו. הייתה תקופה קשה מאוד, הייתי בגיל ההתבגרות, בלי פינה, בלי מקום. אבל שרדנו את זה. במלחמת 6 הימים הייתי בכיתה י',
לפני מלחמה הייתה הכוננות הגדולה והמתח העצום, לא ידעו לאן זה הולך, בבית גם היה מתח, ואנחנו חפרנו שוחות. הייתי חזק וכל הנערים בגילי גויסו לחפירה בבתיהם של אנשים שלא יכלו לעשות את זה בעצמם, או שהם היו מבוגרים, או שהם נשים שבעליהם לא היו בבית. זה זיכרון אחד, חזק מאוד. אבא גויס? כן, לירם, ליחידה שמגייסת רכבים. כלומר, הוא לא היה בבית בכוננות. לא, לא, לא. אבא גויס, ואנחנו חפרנו שוחות, ועזרנו במשקים שהיה צריך לאסוף ביצים, היה צריך זה, לא היה מי שיעשה את זה, זה היה מקובל מאוד. בכלל לא הייתה כאן שאלה, ואף אחד לא שאל אם אנחנו רוצים או לא רוצים, שגייסו אותנו למשימה הזאת. ביום שפרצה המלחמה היינו בבית ספר, הייתה סירנה, עלינו על האוטובוסי, נסענו הביתה, ועברו זוג האנטרים ירדנים בגובה 0 מעל האוטובוס. ותמיד יש ילדים שמתמצאים, כאלה שהיו מנויים על בטעון חיל האוויר, וכאלה שבנו טיסנים, ומישהו מהילדים באוטובוס, נערים, אמר, זה האנטרים, זה האנטרים. אמרתי, מה זה האנטרים? לא היה לי מושג על מה הוא מדבר. זוג האנטרים שעשה פנייה רחבה, טס לנתניה, הפציץ בית, נהרגה אישה. זה זיכרון אחד. זיכרון אחר שפעם אחת תפסה אותנו סירנה פה בבית, רצנו, לא היה מקלט. אז רצנו לאקליפטוסים בפינת הרחוב, ובדרך עליתי על קוץ חושחש ונתקרתי. אז אמרו, גיל נפצע במלחמה. והזיכרון האחרון היה המון נשק שלל. חבר'ה הביאו נשקים. אחד הביא קרל גוסטה עם מחסניות, ואסף אותנו, היינו בני 16, בכל אופן, ואמר בואו נראה. ואנחנו כאן הקימו כאן את בית העלמין, אז הייתה ממש חומת מפגע כזו, קיר, עמדנו עם הקרל גוסטה הזה, כל אחד התקבל לתקוע צרורות לתוך הקיר. אני זוכר את התחושה הזאת של... כי הראינו כדור בודד, ואז הוא אמר, אתה יכול לשים על צרור. אוקיי, שמתי על צרור. זה חתיכת נשק. אף מבוגר לא היה, אף אחד לא השגיח. פשוט ירינו. בקרל גוסטה ושלל. לקראת סוף התיכון התחיל הדיבור לאן נלך. בכפר היו אנשים מיחידות לוחמות, והיו ג'ובניקים. ג'ובניק זה היה קלון. ג'ובניק זה מישהו שלא היה לוחם. טכנאי או סתם עובד טבח או עוזר טבח או מישהו שעבד באפסנאות כללית או מישהו כזה עכשיו לג'ובניק. הג'ובניקים חזרו בימי שישי הביתה, אתה יודע, בהתגנבות, שלא יראו אותם. אז זה היה ברור שאנחנו נבחרת הכדורה ובכלל נלך ליחידה קרבית, לא הבנתי, לא התמצאתי בכלל, יום אחד לקחו אותנו לפלמחים, לביקור וראינו צניחות. אני זוכר שרצנו והם אספו את המצנח ומיד הם היו מאוד עסוקים, החיילים. לא התפנו אלינו בכלל, לא דיברו איתנו, זה הכל מהצד ראינו אותם נמרצים ורצים. בערבים כאן לפעמים ממחנה בית לין היו עושים מסעות של אלונקות, אז הם היו עוברים כאן ברחוב, והיינו שומעים את ההתנשפויות ואת לא דיברו אסור היה להם לדבר, רק עצור, אנשים שמוצרים וגם מחליפים אלונקה, זה עשה עליי רושם כביר, הקרביות הזאת. אמרתי לעודד, אנחנו נלך לצנחנים. מי זה עודד? עודד זה חבר הילדות שמצא איתי את האוטו. היינו מאוד מחוברים אחד לשני, עודד אמר איזה שאלה, נלך
בצנחנים, הסתבר שעוד איזה היה קל משקל מדי, והפרופיל שלו לא הייתי משבר גדול, סיפור אחר, ואני קיבלתי פתאום הודעה על הקדמת הגיוס, הייתי צריך להתגייס באוגוסט, ליולי, למבדקי קורס טיס. זה מבחינתי היה טעות, זאת אומרת, חשבתי שיש כאן טעות. זה לא נראה לי בשום, לא יכולתי אפילו בדמיוני הפרוע, לדמיין את עצמי טייס. זה לא, אני עם המתמטיקה הזאת, זה לא נראה דבר שמתאים לי לחלוטין, ובכפר היה בחור בשם דני, שנה מעליי, הוא היה קצת מנטור שלי, דני, שנה מעליי זה המון בגיל הזה, ודני היה בנבחרת הכדורעף, הוא היה מנחית הראשי שלנו בקבוצה, ודני הלך לקורס טיס, שנה לפניי, ושרד בקורס. עברה שנה ודני עוד בקורס. חרב לעת זה לא מקום שמצמיח טייסים. הכי לא. ודני שנה בקורס. אז החבר'ה בכפר אמרו, דני יצליח, כי דני הוא אדיש. וזה נכון, כששיחקת כדורעף עם דני, אז אם לא מסרת לו להנחתה, הוא לא ניתר אפילו. זאת אומרת, דני, בעניין הזה, אז קראנו לו אדיש. זאת אומרת, הוא היה קול. אז אמרו, דני יצליח בקורס, כי הוא אדיש, וטייס צריך להיות אדיש. חרב לעת, אתה מבין, איזה ידע היה פה לאנשים על טייס, אבל וגיל הם אמרו, עשו ככה. כי הוא רגיש, כי הוא לוקח ללב, הטילו ספק. ואתה מודע לכל זה? כן, אני הסדקתי אותה. אני הסכמתי עם ההבחנה הזאת. לא נראה לי שאני מתאים לדבר הזה. אני זוכר שפעם השקעתי את הפרדס עם הצינור, אתה עובר גומה, אמרתי לך 20 דונם פרדס, יש לך ימים שלמים שם לבלות עם עצמך, והיה לי טרנזיסטור, ושמעתי את סיום קורס טייס בטרנזיסטור. הלוא תמיד שידרו את זה. עם המוזיקה וכל זה. ולי זה נראה כאילו עולם מופלא, שאני לא... עוד הגיבורים של 6 הימים? כן, לא. 3 שעות ביוני. מבחינתי לא הייתה אופציה כזאת לחלוטין, אבל התחלתי את המבדקים, ואז זה לא היה כמו היום. לא דימו אותך, אתה גויסת ועשית בתל השומר את והייתה המכונה הזאת. נתנו לך מכונה כזאת, כשאתה סובבת פה ידית קטנה, ואז מפעולה כזאת, המכונה עשתה שמאלה וימינה. עם מה? גלגלי שיניים ככה. ונתנו מכונה, ואמרו, תסתכלו עליה, תפעילו אותה, אחר כך תפרקו אותה ותרכיבו. והיו המון קפיצים וגלגלים. היו לי ידיים טובות, והייתי איש טכני במובן הזה, הייתי המון ביטחון עצמי, והסתכלתי על המכונה, ופירקתי, ואז קפיץ אחד, ופק, כל העסק הזה התפרק. לא הצלחתי, רציתי לפרק אותה בצורה מושכלת, ומצאתי את עצמי עם כל החלקים על השולחן. קצת נלחצתי מהעניין הזה, והתחלתי להרכיב וזה, והרכבתי את המכונה, ונשארו לי 2 קפיצים, זאת אומרת, היא עשתה את הפעולה, בגדול זה עבד, ונשארתי עם איזה 2 קפיצים, ולא ידעתי מה לעשות איתם. הסתכלתי שמאלה וימינה, והעפתי אותם, קיבינימט. וקיוויתי שהם לא... וזה עבר, זה פשוט עבר. זה אומר לי שרצית לעבור ולהצליח. לא, ברור, לא, אז אני לא הבהרתי את זה מבחינתי. אני אעשה כל מה שצריך. אם זה יצליח. עכשיו, בדיקות הגופניות, היה piece of cake. ראייה, שמיעה, כל הדברים האלה, היה גם מבחן עם איזה 500 שאלות. היו שאלות שחזרו על עצמן, אני כבר לא זכרתי מה עניתי על אותה שאלה, 100 שאלות קודם. מן שאלה, האם אתה חושש להיות לבד בחושך?
היו מין שאלות כאלה מוזרות. והייתי, תמסתי, מה עניתי על זה? עניתי שאני פוחד או לא פוחד? כאילו, שלא יצא שאני מרמה. אם אני מבין אותך נכון, למרות שבילדות לא היה לך שום טיסנים, דאונים ומטוסים להרכבה על הקיר, כשקראו לך למבדקים, אהבת את זה, רצית. לא, רציתי את זה מאוד ויותר מזה, אני אגיד לך. הלוא איתי, במבדקים היו חבר'ה מהתיכון, היו איזה 6, יש לנו אפילו תמונה משותפת. וככל שהתקדם הזמן והמבדקים, הם נשרו. ובסופו של דבר נשארתי לבד, היחיד מכל המחזור שנשאר בקורס. הם הלכו למטכ"ל, הם הלכו ליחידות מובחרות, הם היו מאוד מוכשרים, אבל אני היחיד שנשאר. בזכות השני קפיצים האלה. חרב נטלה, זה מה שאני חשבתי, אבל לא. אתה יודע, לימים תמיד היה לי מין חלום כזה, שיום אחד יבוא ויגידו, גיל, אתה זרקת את הקפיצים? אצלי חוזר, אז הדבר הזה חוזר אצלי. בכל אופן אני סיימתי את המבדקים וזומנתי לגיבוש. את נורית, אשתי, זוגתי, הכרתי בתיכון. כפי שאמרתי, אני העתקתי ממנה, היא שדה במתמטיקה. זאת אומרת, בכלל, אנחנו נורא שונים. אצלה, שהיא פותרת תרגיל, נגיד, אז אתה רואה שורה, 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 נוסחה, שורה, פתרון, כן? הכל מין לוגיקה כזאת שאני פותר תרגיל, זה כאוס מוחלט. לפעמים הייתי הולך לסוף הספר של מהרש"ק, רואה את הפתרון, לוקח אותו ומרכיב את הנוסחה בעזרת הפתרון, וככה איכשהו נחלץ. אז נורית מתמטיקה, אבל עברית ותנ"ך, זה לא היא. אז הכרנו בתיכון, אבל לא היינו חברים בתיכון, וכשהתגייסתי, התאהבנו. יכול להיות שבגלל שהייתי זקוק הייתי צריך מישהי שתתמוך בי. אבא לא התמצא בזה. ואמא לא הייתה ננה, אבל ננה הייתה עסוקה אז עם הילדים והבית וכל הבישולים והכביסות, אלוהים ישמור, זה היה בית שפעל 24 שעות ביממה, היא לא הייתה פנויה לזה, וגם היא לא התמצאה בקורס טייס, לא קורס טייס. הייתי צריך מישהו שיאמין בי, ונורית האמינה. היא, מכל הכפר שם, גיל לא מתאים וגיל רגיש מדי, ונורית אמרה, אתה תצליח, אז שם התחברנו, וכל הקורס התכתבנו, מתי ראיתי אותה? הייתי יוצא פעם בחודש, פעם בחודש וחצי, תכף אסביר למה. אז בעצם מרגע שהתחלתי את הקורס, החברות שלנו, אומרים, חוצתה. את הגיבוש בקורס טייס עברתי בקלות. למה? כי הייתה שם מנהיגות, לא הייתה לי בעיה עם זה, פיזי, הייתי חזק, חברותי, הסתדרתי עם האנשים. ידעתי שעברתי את הגיבוש עוד לפני שהוא הסתיים, אבל בסוף הגיבוש מחלקים את האנשים חלק הבית. כשאחד המנקפים אמר לי באחד התרגילים, אתה אל תשתתף. כשהוא אמר לי, אתה אל תשתתף, הבנתי שאני דומיננטי מדי. ושזה בסדר. זאת אומרת, ישבתי בצד ולא נלחצתי מזה שהוא אמר לי, אתה אל תשתתף. אני הבנתי שהוא מוציא אותי כי אני יותר מדי פעיל ויותר מדי מעלה רעיונות, זה מכשולים כאלה שצריך לעבור אותם. זאת אומרת, בסוף הגיבוש יש מין שדה מכשולים שהקבוצה צריכה לעבור אותו. וכל קבוצה בוחרים מוביל. היו פה קיבוצניקים מהסביבה בקורס? לא, זה היה, אני הייתי מקורס 64, היו 3 קיבוצניקים, זה היה מושבניקים ועירוניים. אחר כך אסביר, אני סיימתי עם קורס 65, ושם כולו היה קיבוצניקים, אבל בקורס שלי, המקורי שלי לא היו קיבוצניקים, אז הגיבוש לא היה דרמה מצידי, וכשהיה מסדר חלק הולכים הביתה וזה, אני הייתי רגוע לגמרי, ועברתי את זה. אגב,
השאלה המרכזית שם בסוציומטריה, בגיבוש, היא, אם אתה חושב, נגיד שאפי יהיה טייס, אתה צריך לכתוב כן או לא. הוא מתאים להיות טייס, זאת שאלה מאוד מרכזית, ואתה תוהה לפעמים איך מישהו שלא טס מעולם ולא ראה טייסים מעולם יכול לך לענות על שאלה. אבל השאלה הזאת מתייחסת לאישיות, בעצם. כנראה שהיה לי ציון חזק, או ציון מגן חזק שם. זה מה שהיה נקרא סוציומטרי? כן, זאת הייתה הסוציומטריה הראשונה שפגשתי, הייתה בגיבוש. רגע זה מלווה אותך כל הקורס, כל החיים, עד שאתה גומר לטוס, אתה במבחן הסוציומטרי הזה. ואז היו הפייפרים. מצד אחד הייתה לי קואורדינציה מאוד טובה, ידעתי לנהג דברים, אבל היו דברים שלא הבנתי והתביישתי לשאול את המדריך, זה יצר לי איזושהי בעיה מסוימת בפניות. לא הבנתי שגם בפנייה, משיכה בהגה מרימה את האף. יש רכיב של עילוי, גם כשאתה בפנייה, לא חשוב. שהסטיק גם בפנייה עוזר לך לשמור. הייתה לי איזו בעיה כזאת, ועשיתי מבחן נוסף. אני רוצה שתתחיל לי מההתחלה, פעם ראשונה שאתה עולה על מטוס. תראה, אתה צריך ללמוד קודם המון את הבדח, את הבדיקות החיוניות בעל פה, ואז מגיע המדריך לטיסה הראשונה, והוא מאוד אבהי בטיסה הראשונה. הבעיות מתחילות בטיסה השנייה. טיסה הראשונה זה טיסת היכרות, היא תמיד כיף, כי הוא עושה הכל. אתה צריך רק להגיד, נגיד לפני המראה, מה אני בודק, גנרטור, מפתח, פה שם, כאילו אתה אומר את המפסקים והוא מניע. אתה אומר זה והוא מסיע, אתה אומר את זה והוא ממריא. אתה אומר את הבדיקות בעל פה והוא עושה. אז זה לא מסובך, כי אתה מנותק מהאווירון. אתה לא גם מטיס וגם צריך לזכור את כל אתה יושב לך. אמנם בעל פה, אסור לך לקרוא מהזה, אתה צריך לדעת כזה, וזה למדנו באוהל עם המקל ביד, החזקנו מקל ביד, ועשינו כאילו שאנחנו טסים, ועשינו את כל הבדיקות. הבעיות מתחילות בטיסה 2 ו3, כי שם אתה כבר גם צריך להטיס את המטוס, וגם הוא שואל לך איזושהי שאלה, ואתה צריך לזכור איך ללכת לאזור, אתה צריך להתמצא בתמונה הקרקעית מלמעלה, ואיפה אופקים, ואיפה גילת, ואיפה הפיצול, ואיפה הוואדי. העסק מתחיל להסתבך, ויש עליך המון דברים בו זמנית, חלוקת הקשב שלך מתחילה לעמוד למבחן הזיכרון, מידת הלחץ שאתה נמצא בו, כי כשאתה לחוץ אתה רואה נרו, אתה רואה צער, אתה לא זוכר, אתה לא רואה דברים שקורים כאן. קואורדינציה. פעם המדריך אמר לי, גיל, תשמע, או שאתה כל הזמן מסתכל על צדדים כמו מטורף, כאילו שיש זבובים על השמשות, או שאתה מסתכל קדימה ולא רואה מטוס שעומד מימינך, כאילו, הוא צחק עליי, אני לא אמר, אתה לא משלב נכון בין עשיתי מבחן חוזר, אגב, מפקד הקורס שלנו, לא מפקד הטייסת פייפרים, אבל מפקד הקורס היה צבי קנטורג'י, או קנו, שהוא דמות, היה דמות בחיל האוויר לימים, מפקד תל נוף, תת-אלוף, לא חושב, אבל אז הוא היה צעיר, נתנייתי, יפה תואר, אי אפשר לתאר. בעיניים כחולות, הוא היה שחום, הוא היה פשוט חתיך במונחים שלה. והוא תדרך אותנו לפני הטיסות, והסתכלתי עליו ואמרתי, אין סיכוי. כאילו, הוא היה כמו מושלם, הוא דיבר בנועם, והוא היה מקסים בגישה שלו כלפינו, ואני קינאתי בו כך, ואמרתי, אין סיכוי, אני לא אהיה טייס, ככה נראה טייס, אמרתי לה, ככה. ועשיתי מבחן חוזר, אגב, כשהלכתי עם הבוחן לטייסת, הלכנו ככה, ואני, זה כמו טסט באוטו, פעם זה היה ככה, היית הולך עם הבוחן ומחכה למוצא פיו, פעם הם היו אומרים לך את התוצאה, לא כמו שבוע אחרי, כמו היום.
ואז היית מייחל, נכון? שהוא יגיד שזה בסדר, אז ככה אתה הולך עם הבוחן בטיסה, קראו לו אברבוך, ואני הולך לצד אברבוך, ואז מגיעים לחדר, הוא היה מפקד הטייסת, אברבוך, אימה, ישבתי מולו, ואז הוא אומר לי, רגב, לא, גיל, כי אז לא קראו לי רגב, תכף נסביר, איך הייתה הטיסה לדעתך? זה לא, הפניות האלה שהפסדתי גובה, אמרתי לו, ככה, התפתלתי, אז הוא אמר לי, הייתה חרא של טיסה, ככה, בלי חד וסרק, הייתה לי צריבה כזאת, הוא אומר, אתה תלך למבחן חוזר. באמת עשיתי מבחן חוזר עם קיבוצניק חביב ביותר, הייתה טיסה נעימה, ועברתי את הפייפרים בטיסה 11 ולא בטיסה 10. ואז הייתה הטירונות והייתי חייל טוב. כי אמרת, הייתי חזק והיה לי כושר. כתבו לי חוצפן בתיק, אני זוכר, כמה פעמים. הייתי בעל ביטחון עצמי בכל מה שקשור אתה יודע, סדרות. זרקתי רימון לחבית מ-30 מטר ופגעתי בחבית. פגעתי בחבית במקרה, אבל ידעתי לזרוק אבנים. לא, פגעתי בה. קיבלתי אפטר. כי זה היה, כולם היו בשוק. נתן לי המון ביטחון עצמי. כי פה זרקו אבנים בכפר. אז בשבילי זה לא היה סיפור. זה אני זוכר זה כמנגולת כותרת בטירונות. שקיבלתי אפטר. בטירונות זה היה דבר נדיר. רק נציין שבקורס טייס או במסלול, הטירונות היא אחרי הפייפרים. לא, היו כיתות שהתחילו את הטירונות לפני, והיו שני גפים כאילו. יש גף שטס, ואז גף אחר עשה פייפרים, אחר כך התחלפו. הגף הזה, כי לא היו מספיק אווירונים, וככה חילקו נכון יותר את אבל שוב, עלו עליי בנקודת התרופה בלימודים. מתמטיקה, פיזיקה. זה היה נורא. גרנו באוהלים, זה לא תנאים נוחים גם בערב ללמוד. והיו שם תלמידים מצוינים. היו חבר'ה שהיו פטורים מלימודים בכלל. פטורים, הם שכבו באוהל, לא עשו כלום. ואני חורק עם המתמטיקה הזאת, הנוסחאות האלו. זה היה מבחינתי קטסטרופה. פה ושם נכשלתי ממבחנים, וכשנכשלתי ממבחן השאירו אותך שבת. אז לא יצאתי הביתה והתכתבתי עם נורית, ונורית לא מרחיבה מילים במכתבים, ואני הייתי קורא את המכתבים שלה 20 פעם, את אותו מכתב, למצוא איזה מילה של אהבה, משהו, אתה יודע. אני הייתי כותב למגילות, הייתה כותב לי 3 שורות, אלוהי. ההבדל בין הומני לריאלי. זה היה, אוי, לא אשכח את המכתבים של נורית. בקיצור, כשנכשלת בקורס טייס, קיבלת נקודות אדומות. נגיד, מבחן במתמטיקה נכשלת, 5 נקודות אדומות. מבחן בנווטות, 10 נקודות אדומות. תלוי בחשיבות שיקנו לה. עכשיו, בפרוזדורים בבית ספר לטיסה היו לוחות הודעות. ושם היה דף של בעלי הנקודות האדומות. שמי. מזה שהיו לו הכי הרבה נקודות אדומות, שהוא מועמד להדחה, ועד אלה שהיו להם פחות. לבושתם של בעלי נקודות האדומות. זאת אומרת, זה היה... מה הייתה המטרה של זה? שתלמד, שתתאמץ. להעליב אותך מול כולם? שתתאמץ, קורס טייס, רן פקר, מפקד בית ספר לטיסה, אמר, מטוסים, נראה, הוא אמר, מקם סירנו, היה מקם צרפתי גרוע ביותר, אבל מקם צריך לדעת, מתמטיקה צריך לדעת. אז אני הייתי בין המבוזים, ובשלב המכין, המסעות, שאני הייתי תותח בלימודים, הייתי קלון בפני עצמי. והגענו לשיחת סיום מכין,
סיום, 8 חודשים לקורס. כל המדחים, כל 120 חניכים, אספו אותנו בקולנוע בחצבי. ומפקד בית ספר לטיסה, רן פקר רונן, דמות מיתולוגית, אימת החניכים. אין, רן, אתה נמלטת מלפגוש אותו, כי הוא מיד היה מוצא איזה דופי, מוצא משהו בחולצה, משהו בסמל, משהו מיד, מטיס אותך לאיזה שבוע מעצר. הוא היה אימת, היה לו קול מתחתי כזה. עכשיו יושבים שם כל סגל בית ספר, כל הקורס, ומסכמים את המחיר. כך וכך מסעות, כך וכך הלכנו פה, הלכנו שם, מצאנו, לא מצאנו, צדיקים, אתה יודע, סיכומי. ואז רן אומר למפקד בית הספר ללימודי קרקע, שקראו לו סברון. הוא אומר לו, סברון, היה לו כזה, סברון, תן את הרשימה. סברון נותן לו את הרשימה. נקודות אדומות. ואני שני ברשימה, מלמעלה, עם 25 נקודות אדומות. וידעתי שיש מישהו עם 30, וידעתי שרן הולך להעיף מישהו. זה היה טקס. הוא היה מעיף מישהו. במעמד הזה הוא היה אומר, אתה לא מתאים לנו, היה מוציא אותו מהחדר, זה היה טקס. ואני הייתי רגוע יחסית לפני כי ידעתי שיש את הרץ עם 30 נקודות, אבל הרץ היה במרפאה באותו יום, הרץ היה חכם ממני, הוא לא בא לשיחה, הוא הלך למרפאה. ואז רן אומר, זיגמן קום, אני זיגמן. הוא מתרשם מהמבחנים, הוא אומר, תראה, איך בחור כמוך, הוא שואל אותי, צובר לו 25 נקודות, חוזר למשפט, איך בחור כמוך, אני עומד בברכי הורדות, במעמד משפיל, כולם מסתכלים עליי, ואני אומר, יאללה, שחרר אותי לצנחנים, ככה, שחרר אותי מפה, אני הייתי מוכן לצאת מהדלת, זה רק יסמן לי ואני הולך. ואז הוא מתחיל להתלוצץ, הוא עושה עליי, אתה יודע, הוא אומר, נווטות, הוא אומר, זה לחכמים, הוא מסתכל על הנווטים, בסגל הדרכה של בית ספר, סברון עצמו היה נווט, הוא אומר, זה לחכמים, מתמטיקה, זה לגאונים, כך הוא אומר, אבל מטאורולוגיה, הוא פותח עליי זוג עיניים, מטאורולוגיה זיגמן, באיזה בית ספר למדת, הוא אומר לי, עניתי לו, בבית ספר שאתה למדת בו המפקד, זה היה רגע של גאונות, הברקה, וכולם פרצו בצחוק, כי רן לא היה תלמיד כל כך טוב, כולם ידעו את זה, רן היה טייס, אמיץ, ומוכשר ללימודים, מה לרן וללימודים, הוא עושה פה תיאטרון שלם על הגב שלי, וכולם צוחקים. ורן הבין שהוא לא יכול להמשיך, לא אמר לי, הוא עשה ככה, הוא היה לו מין כזה, שב, איך ניצלתי. בשלב שאחרי זה בטיסות, הרס"ר של בית ספר קרא לי יום אחד, אמר לי, זיגמן, אני מבין שאתה טס טוב. הוא פשוט הלך לתיק וקרא מה כתוב עליי. תעשה לי טובה, הוא אמר, תפתור את הבעיה הזאת של הלימודים. ככה, סתכל לי לעיניים, אמר, תפתור את הבעיה שלהם, ולא יסף. ואני הלכתי לחדר, אמרתי לעצמי, אני צריך להחליט אם אני רוצה להיות צדיק או טייס. והחלטתי שאני רוצה להיות טייס. מאותו רגע, בקור רוח, העתקתי את כל המבחנים. הם היו מרימים לי את המבחן. כי אתה יודע, היו מבחנים אמריקאים אבל שונים.
חבר'ה אמרו, יאללה, נעזור לזיגמה. והם היו מיד מבררים איזה מבחן יש לי, הם היו מרימים אותו לגובה, והייתה הלצה כזאת שלנו. רגב סיים קורס טייס, לא כאילו יודע לטוס, הייתה בדיחה כזאת. הוא רואה טוב. אבל זה אומר שהם אהבו אותך. מאוד. לא, הם עזרו לי, כן. הבינו, מצוקתי, כמו שאומרים. אז זה העניין עם הלימודים. היה לי, לקראת הטיסות בפוגה, אחרי הטקס הזה של רן פקר, בעצם התחלנו את הטיסות בפוגה. זה היה השלב האמיתי של הקורס. מה שקוראים צ'ק 8 טיסות ומבחן, ושם הדיחו כמות נכבדה של חניכים. אבל לפני הטיסות הללו הייתה חופשה מהמכין, שבוע חופשה. אני אמרתי לנורית, אני רוצה להפסיק את הקורס. קיבלתי חוסר ביטחון מהלימודים, עוד לא טסתי על הפוגה, לא ידעתי אם אני אצליח או לא אצליח. אמרתי לנורית, והיינו, היא הייתה כבר בצבא, היא הייתה במין עזרה באחד הקיבוצים שם בקטיף, אז גייסו טירוניות לעבוד בצפון, ובאתי לבקר אותה, והייתי מדוכדך, ממש מדוכא, לא הייתי מסוגל ללמוד את המדח, לא הייתי מסוגל לפתוח את הספר של הפוגה, הייתי צריך להתכונן לשבוע ההסבה הזה, יש מבחנים, בלי שאתה עובר את המבחנים אתה לא הולך לטוס, אני אמרתי, אין לי כוח, אני לא מתאים. והיא אמרה, אתה מתאים. ממש, כן, חיזקה אותי ונסעתי הביתה בטרמפים מהצפון. והתחלתי קצת ללמוד את הבדח, וכשהגעתי לבסיס, היו חבר'ה ששרו את הבדח בעל פה, ואני לא הייתי מאלה, היו שני קיבוצניקים בקורס שהם בכלל משדות ים, היו שם טייסים בשדות ים. הם באו מוכנים, הם ידעו מה צריך. אמרו את הכל בעל פה, בדח צהוב, בדח לבן, בדח אדום, כל הספר הזה, הם ידעו אותו בעל פה, ואני צולע ומגמגם. הייתי צריך להחליט מה אני עושה. אז החלטתי שאני בלילות אלמד. זה היה שבוע שלם שנתנו לנו ללמוד. הייתי צועד עם הבדח הזה בחצרים, הלוך ושוב, מול הפנסים שם. ולמדתי את הבדח. ואיתי בחדר היו 3 חבר'ה, שהחליטו שהם לא רוצים להיות טייסים. היינו 4 בחדר, 3 החליטו שהם לא רוצים להיות טייסים. אחד מהם היה גאון, גדי נבר מחדרה. גאון. והמדריכים, שהוא אמר, אני לא רוצה להיות טייס. לא רצו שהוא יוותר, הוא היה נכס מבחינתם, זה עד כדי כך שהם עשו דבר יוצא מן הכלל, הלבישו אותו בבגדי טיסה, ונתנו לו טיסת צ'ופר, כדי להראות לו מה זה טיסה, עד כדי כך הוא היה יקר לה, הוא עדיין לא רצה. והיו עוד 2, יוני ווילסון, 2 חבר'ה ששניהם ויתרו, ושוב פעם חוויתי את החוויה הזאת שנשאר לבד. הם עזבו את החדר, הם לא עברו לשלב בכלל לא התחילו את הטיסות. נשארתי לבד בחדר עם הבדח הזה ועם הספר הזה. פשוט זה צרוב בזיכרוני. נשארתי לבד בחדר עם הבדח והספרים, ואני צריך ללמוד בעל פה, ואני מטיל ספק ביכולת, ואז זה תמיד מין חוזר אליי המוטיב הזה שאבא אומר לי, זאת המשימה שלך, זאת המשימה שלך. ואני לוקח את עצמי בידיים, ואני לומד בערבים, ומחליט שאני
שאני ממשיך בקורס הזה. וכשאנחנו מגיעים ליום הראשון, מקבלים אותנו המדריכים, עם תיק כזה, קלסר חדש. שם, גיל זיגמן, הוא שם. כל מיני פרטים וזה. כשאנחנו יוצאים הביתה בסוף אותו שבוע של ההסבה, אומרים לנו, אתם חוזרים עם שם עברי. זיגמן זה לא שם עברי. זאת אומרת, אנחנו מסיימים את המבחנים, אני מצליח, אני עובר, זה גם לא מתמטיקה, זה מבנה מטוס, דברים שמדברים אליי, זה בדף שלומדים בעל פה, לא דברים מסובכים מבחינתי. יוצאים הביתה, אומרים לנו, אתם חוזרים עם שם עברי. באוטובוס מחצרים, צומת חצרים לבסיס, במסעית, זה לא אוטובוס. האחרונה שיוצאת ב-11 מהצומת לבסיס, נסענו בטרמפים. אני נסעתי מחרב לעת בטרמפים. אני נזכר שלא בחרתי שם. אז אני צועק במסעית החשוכה. היי, לא בחרתי שם. לא בחרתי שם. אז יוני, שהיה איתי בחדר, ושהחליט שהוא לא רוצה להיות טייס, הוא עוד היה במסעית, כי הם עוד לא שיבצו אותם, עוד לא ידעו מה לשים אותם, אז הוא היינו עדיין יחד. יוני אמר לי, יש לי שם בשבילך, צועק לי מקצה המסעית, מה? הוא אומר לי, אשת. אני אומר לו, איך? הוא אומר לי, עין שינטף, עזוב, השם הזה יושב על חבול, הוא אמר לי. אמרתי לו, אשת, הוא אומר לי, כן, זה שם מעולה, זה השטות זה שכל. התעשתתי, כן. יוני בחר לי שם, 11 בלילה, אמרתי, בסדר. בבוקר, מדריך קורא לנו. אשת, אני אומר לי, איך? הוא אומר, עין שינטף. הוא מוחק זיגמן או שם אשת. ככה אני הולך שבוע עם אשת הזה. לא, ביידיש אומרים פלצח מחליש, זה לא מתאים לי. לא, כל אחד אומר לי, איך? אתה בטוח. חזרתי ליוני. זה היה שבוע לפני שהוא עזב את הקורס בכלל. אמרתי לו, יוני, תן לי שם אחר. אמר לי, יש לי אחלה שם בשבילך. תפור עליך. נו, רגב. באתי למדריך בבוקר. אמרתי לו, המדריך, אני שיניתי את השם. כן, רגב, כן. אתה בטוח? אמרתי לו, בטוח. מחק קשת ראש הרגב. לימים לקחתי את התיק האישי שלי. רציתי לקרוא מה כתבו עליי המדריכים. זה היה חוויה מרתקת. אז על הכריכה כתוב. גיל, זיגמן, אשת, רגל. זה מלווה בזיגל שאתה צריך לבוא הביתה ולאבא? באתי לאבא, אמרתי לו, אבא צריך להחליף את השם. לא, הוא לא נעלב מזה, גם השם זיגמן לא היה במורשת המשפחה 6 דורות. אני חושב שאבא שלו בחר בשם. אבל הוא לא הרגיש שזה קנאות לשם, אבא בכלל, כל קורסייס מבחינתו היה תעלומה. הוא לא ידע, בזה הוא היה גלותי, הוא לא התמצא בכלל, גם לא התקנתי אותו, וגם באתי מעט הביתה, זאת אומרת, שנים, כשכבר הייתי טייס, מבצעי, וזה היה שואל אותי אם אני עושה פטרולים, הוא לא, באמת לא התמצא, היה יום הורים, באו, שמח, אז זה לא הטריד אותו. אחי, לעומת, יש לי אח משותף, אבא עם האישה השנייה, נולד אח בשם ערן, מוכשר מאוד, אני תמיד אומר לו שהוא המוצלח ביותר. ערן השאיר את השם זיגמן, קוראים לו ערן זיגמן, אבל אני נקראתי זיגמן רגב, החבר'ה בטייס, השם לא שונה בתעודת הזהות, הוא היה שם חיל אווירי, רגב. לא שיניתי בתעודת הזהות. אמרתי, אתם רוצים, תקראו לי רגב. בחיל האוויר קראו לי רגב, אבל החבר'ה ותיקים מהטייסת קראו לי זיגי. שנים, חלוץ עד היום קורא לי זיגי.
זיגמן, זיגי, מה פתאום רגב, איזה רגב. הם לא חייבו אתכם גם להחליף לא, אני כשהשתחררתי למילואים, חזרתי להיות זיגמן. אז מה זה, זה רק כינוי לטייסת? כינוי לטייסת. עד שחזרתי לשירות בפעם השנייה, ואז אמרו לי, מספיק, תחליט, כי אי אפשר להתנהל פה עם שני שמות, זה לא מתאים. אז בחרתי ברגע, ולימים אני מצטער. בטח. למה לא להישאר זיגמן? כל כך, אתה יודע, חבריי הוותיקים. יש לזה פירוש לשם זיגמן? כן, זיג זה ניצחון. זיגמן זה כאילו מנצח. ניצחון. אז לא ידעתי. אחרת אולי היית עושים איזה ניצחון. אני חושב, לא. שם משפחה טוב, זה ארוך מדי. ארוך מדי. התחלנו לטוס. הטיסות הראשונות היו זוועת אלוהים. היה לי מדריך נוראי. באמת לא טוב. צעקן. ושם מאחור. א', הם יושבים מאחור בפוגה. כשמשהו לא התקדם בקצב שלו, היה מתחיל לדפוק על החופה, וצועק, ואני הייתי אחוז אימה ממנו. באמת, לא, אי אפשר ככה ללמוד. אתה לא יכול ללמוד כשאתה פוחד, אתה לא... זה היה נורא. הייתי בטוח שאני אף, כל טיסה הייתי בטוח, זאת טיסה האחרונה. בהסעה, אם לא הסעת על הקו הלבן, כבר היה מתחיל להתעצבן מאחורה. הוא היה 1.90 מטר. אימה, לא, זה היה נורא. אז החליפו לי אותו. אז התחלתי לנשום. זה מקובל, קורס טייס, להחליף מדריך. זה חלק מהסיסטמה, וזה חשוב. גם בפייפר הם החליפו. כי זה נותן הזדמנות נוספת, כי אתה לא מסתדר עם מישהו. כשהחליפו לי מדריך, התחלתי לנשום. סליחה. המשבר הבא היה הסולו, מבחן הסולו. אני לא יודע מה, נתקעתי שם משהו אני לא יודע, משהו בקצב שלי לא היה מספיק טוב. קצב העבודה. בסך הכל עושים הקפות, אתה מתקן מהקפה להקפה, ואחרי המראה אתה עושה תחקיר בכל רם, ואתה אומר, הגעתי נמוך, הגעתי גבוה, אני אשים מנוע ככה, אני אשים מנוע ככה, חישובים. הגענו לחישובים האלה. לא הסתדרתי. מפקד טייסת, ביגלמן, ז"ל, גל בעברית. אמר לי, רגב, אנחנו עולים למבחן סולו. או שאתה עושה סולו, או שאתה עף מפה. ככה. עשינו מבחן סולו. לא הייתה טיסה מצטיינת. הייתי בטוח שהוא לא ייתן לי סולו. הגענו לליין, אמר לי, אל תחבא. הבנתי שאני נשאר לעשות סולו. זה היה הנועל. הוא יצא מאחורה, עמד לידי, אמר לי, חסר לך שאתה מגיע אנדרשוט ככה. חסר לך, כך אמר. סגרו את החופות, אם ראיתי לסולו, הגעתי אנדרשוט. כצפוי. אבל עברתי את המבחן. חפצו בעיקרך, מה שנקרא. נתנו לי סיכוי, אני חושב... הנקודות האדומות, לא, הייתי על פרשת דרכים. לא, אני אגיד לך מה אני חושב שקרה, באמת. כי לימים הייתי מדע בבית ספר, ואני הבנתי לעומק רגע איך לוקחים החלטות. היה לי ציון מגן גבוה. זה כל הסיפור. היה לי ציון מגן גבוה. זאת אומרת, מישהו ראה פוטנציאל. ואמר, הבן אדם, יש לו אישיות טובה. הוא מתאים לנו אישיותית, ולכן הוא יתגבר, הוא יסתדר, בואו נראה, בואו. זה כל אבל בקורס טייס עם אישיות לא הולכים למכולת, מה שנקרא. לא, אבל לא הייתי כישלון בטיסה. הייתי בשני האירועים הללו של פייפרים ומבחן סולו, אלה שני האירועים שבהם הייתי על הסף, על הגבול, אחר כך פרצתי קדימה, אתה מבין? והם צדקו, שאני אומר לי זכותם, אבל באותה מידה הייתי יכול לעוף. זאת אומרת, זה על חוט השערה,
זה לא, אנשים לא נולדו להיות טייסים. מה שחשבתי על קנטו, יפה התואר, זה לא באמת ככה. כי לימים ביקרנו בטייסת 69 פנטומים, בתוך הקורס, עשו לנו ביקור מוטיבציה. קחו אותנו לראות פנטומים. בקורס, בשלב הבסיסי, כשקשה לנו עם הניווטים, אמרו, אנחנו נעשה ניווט לרמת דוד, ננחת, נלך ונמכר בטייסת פנטום. חדשה, פנטומים רק הגיעו. ותראו מקרוב מה זה אווירון. ובאנו, והגיע טייס ונווט, והטייס היה מכוער באופן קיצוני, אני לא אגיד את שמו, לא אפגע בו ולא אומר את שמו. ידוע בחיל אוויר, בכיעורו. והוא עלה על הסולם, אני הסתכלתי עליו, איפה קנטו, איפה הדבר? אז אמרתי, אז אני כן עושה את זה, אתה מבין. אמרתי, כזה דבר עולה על הסולם, אני עושה את זה. אבל מתי באמת המקום שהרגשתי שאני עושה את זה, זה בטיסות הסולו, אתה מתחיל לטוס לבד, אין מדריך. אתה מתחבר לאווירון, אתה עושה אווירון, באתי הרגשתי כמו לוליין, כמו בילדות פה, שעשינו אומגות, ועם משחקים, והסתובבתי בקרוסלה ולא ירדתי ממנה האחרון אפילו, אתה יודע. כאילו, משהו התחבר לי, בסולו. בטיסות עם המדריכים עוד היו לי מצוקות פה שם. היית אומר שזה השלב שאמרת, אני כן רוצה להיות טייס. לא, אני כבר קודם אמרתי שאני רוצה, אבל זה השלב שאמרתי, אני יכול. והיה עוד אירוע שאני אספר לך עליו. באמצע, אנחנו לא ראינו את התיקים שלנו, לא ירשו. לא ידעת מה הם כותבים שם. ניסית לנחש. אני לא ידעתי באמת את מצבי בקורס. ובאמצע הראשוני, היה איתנו בקורס דובי גוטליב, אלעד, איש סיירת מטכ"ל, שהשתתף במבצעים נועזים, ותיק צה"ל. שהחליט לעשות קורס טייס. הוא החליט לעשות קורס טייס. טייס גדול הוא לא היה, אבל לוחם גדול הוא היה. בקורס הוא היה פטור מכל הקרקע, יום אחד אמרתי לו, דובי, תגיד, סיפרת לנו שאתה יכול לפרוץ כל דלת, זה נכון? שום בעיה. אמרתי לו, דובי, בשבת, יש לנו תורנות שטיפת מטוסים, אמרתי לו, דובי, בשבת, אנחנו פותחים את האריון, ואני רוצה לראות את התיק שלי. אין בעיה, אין שום בעיה. והשמועה נפוצה. והתחיל ויכוח בקורס. המינור, מה פתאום? כל מיני חבר'ה צדיקים, אמרו לא, אסור. דובי ואני אמרנו, מי שלא רוצה לא חייב. אנחנו פותחים את הדלת. ודובי בשנייה פתח בכלום, ומנו לילדים כזה, פתח את הדלת. אתה חושב שהייתי לבד עם דובי? כל הקורס היה שם. וכולם עטו על התיקים. וכל אחד תפס פינה. והתחלנו לדפדף בציונים, ומה כתבו, ומה. ואני אומר, וואלה, יש לי ציונים סבירים לגמרי. אתה יודע, לא עניין אותי כלום, רק לראות מה הציון שהוא נותן לי על כל טיסה. הציון היה ממוצע גבוה, ממוצע נמוך. פה ושם, אתה יודע, ממוצע נמוך זה גם כן ציון מקובל על הדעת, אתה יודע, לא היה לי נכשלים, לא היה לי. אמרתי את התיק, אמרתי לעצמי, אתה עושה את זה. אתה עושה את זה, בזכות היום הזה שפרצנו לחיות. אולי זה צריך להיות לקח שצריך להגיד את היה הציונים. לקח, כשהייתי מדרי שמתי אותו, חניכים ידעו איפה הם. כל טיסה אמרת להם, נגמרו הסודות. כל הרעיון בקורס טייס אז היה להחזיק את החניכים בעמימות. למה עמימות? תשאלת. כי במלחמה יש עמימות, אבל זה בערך דומה למשמעת מים. כאילו מה? אנחנו נסבול כשלא היו מים, לא היו מים. תהיה עמימות, נתמודד עם עמימות, זה לא משהו שאתה יכול להתאמן עליו. זה שטות. זאת שטות.
אז זה היה השלב השני בראשוני, שלב הטיסות בפוגה שהרגשתי שאני... בשלב הבסיסי חליתי בצהבת. באמצע השלב. באחד הניווטים הרגשתי שאני לא באווירון. לא הבנתי שאני חולה. באחת הטיסות באמצע הניווט, אמרתי למדריך, דבר שלא אומרים, לא מישהו מעלה על דעתו לעצור טיסת הדרכה. אמרתי לו, אני מצטער, אני לא מרגיש טוב. חזרנו לנחיתה, הלכתי למרפאה, הטיסו אותי לאסף הרופא, באותו יום, באמבולנס, ושכבתי שבועיים, אני צהבת לא נעימה. והפסדתי את הקורס, הפסדתי את השלב. ונהייתי מושהה ל4 חודשים. הייתי העוזר של הרס"ר. תקופה איומה. הקורס מתרחק ממך. ואתה תקוע, ועובר לקורס אחר, והכל מההתחלה, עוד פעם לבד. קטע, חוזר על עצמו. אבל המדריכים נשארו? לא, הכל מתחלף, הכל חדש. והתחלתי את השלב הזה, הייתי כבר באמצעו, אז פה היה לי בונוס שהתחלתי אותו מההתחלה, זה היה לי כאילו יתרון, כי כבר טסתי את חלק מהטיסות. היה לי מדריך מקסים, שנתן לי ביטחון אדיר. מי זה, אתה זוכר? יש לך, מישה, לא שוכח אף אחד. יש לך מדריך מקסים. הוא לימד אותי לדבר בקשר. הוא אמר, רגב, אל תגיד את כל המשפט. אתה קורא למגדל. נגיד, אתה קורא לו, נוכח פלוגה, נוכח זה הוא, פלוגה זה אתה, נגיד. 5, הוא אומר לך. אופקים גובה 6. ככה תדבר, הוא אומר. אל תגיד לו, נוכח באופקים גובה 6. לא, אל תגיד ככה. אתה תדבר איתו כמו טייס פתוח בעצמו. כאילו היה לו נורא חשוב כל העניין הזה של האינטונציה, הוא אמר, רגב, ככה מדברים. אבל הוא גם היה איש נעים הליכות. אבל תקופת ההשעיה הזאת הייתה אסון. למזלי נורית שרתה בפיקוד דרום. לא רחוק מחצרים. איפה היא שירתה? אז מה? איפה היא שירתה? היא שירתה היא עשתה קורס קשריות עם הקרונות האלה וזה. וכשהיא סיימה אותו, הנבלות האלה הציבו אותה ביחידת המילואים של הקשר. כי היו חסרים, אז היא לא עסקה בקשר, עסקה במילואים. זה הייתה בפיקוד דרום. קרוב, אז נסעתי אליה. באר שבע. כן, והיא גרה במגורי בנות בפיקוד, ואני עבריין, למתי במיטתה. חברות בחדר לא התרעמו, הייתי זוכל למיטה. פרח טייס משה, כן? שבערבים אין השגחה, אף אחד לא הייתה לי שום מסגרת, הייתי אצל הרס"ר בבוקר ובערב ועשיתי מה שאני רוצה. הלכתי איתה לסרט. ביום אחד היה פשיטה של משטרה צבאית על מגורי הבנות, שקראו לו הווירוס. שים לב, מגורי בנות בפיקוד דרום נקרא הווירוס. פשטו על הווירוס, מצאו אותי במיטה. אמרו לי, בוא, יש לך משפט. אתה עולה על, אתה זוכר את המשפט? אתה עולה על משפט. עולה על א'. אוקיי. עליתי, הייתי באלף. עליתי על מדים, לקחו אותי לפיקוד דרום, ישב שם סגן צעיר, לשפוט אותי. אני נכנס, מדי פרח טייס. הוא יושב ככה. הוא אומר לי, תפסו אותך במגורי בנות? אני אומר לו, כן. במדים האלה, אתה הולך למגורי בנות. אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, אתה בקורס טייס, נכון? אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, אתה מטורף. אוף מפה. איזה בן אדם, הלוא אם הוא היה אומר מילה, אני נגמר שם. לא היינו פה ביחד היום. ירוק, אתה יודע, יש לי כלפי ירוקים, אמרתך הייתי גם מפקד היחידה לשיתוף פעולה, יש לי נקודה חמה בלב. יש משהו בירוקים
שאין בחיל האוויר, שאין בחיל האוויר. כי הדרך שונה, הדרך שונה. ובסוף תרחיב על מה שאתה אומר עכשיו. אני אגיד על זה מילה בסוף. אתה מבטיח לי. בוודאי, אני חייתי את זה. אז חזרתי לבסיס. אנחנו בסיפורים, אז היה עוד סיפור, שהמסר בית ספר שיקל האגדי, נתן לי משימות. אחת המשימות הייתה לעבור בשיקום משפחות, ולאסוף את תחפושות הפורים של השנה שעברה. לקראת מסיבת הפורים של השנה הנוכחית, כי חלק לא החזירו את הבגדים ואת התחפושות, היו מסיבות שרק חיל האוויר יודע, עם מחלצות, אתה יודע, הם היו לוקחים נושא, לואי ה-16, אז כולם היו מתחפשות למרקיזות כאלה. אז שיקל אמר לי, היה נהג מושעה ואני, אז הנהג המושעה נוהג בסוציטה, ואנחנו עוברים בתים ששיקל סימן לנו על המפה של השיכון לאסוף זה, ואני דופק באחד הבתים. ומי פותח לי את הדלת? בתחתונים, רן בקר, מפקד בית הספר לטיסה שהיה אחרי טיסות לילה, עדיין בביתו. כן, הוא אומר לי. אתה על מדים. אני על מדים, פרטייס, הוא מבין שאני בשליחות. אני אומר לו, אני משפיל את עיניי. הרס"ר, צריך לאסוף את התחפושות שלו. כן, אין בעיה, אין בעיה. או, אשתו לא הייתה בבית, הוא לוקח סולם, הוא בתחתוניו, לוקח סולם, ועולה לארון למעלה, ומתחיל לזרוק לי משם דברים. אני מרים את הראש, ורואה, אתה יודע, אז, נו, איזה מעמד, הוא זורק עליי, אני לוקח את הכל, מכניס לשקית, בורח משם כל עוד נפשי בי. זה תקופת ההשעיה, ואז הצטרפתי לקורס של קיבוצניקים. הוא זיהה אותך מהסיפור הקודם? לא, זיהה אותי מהסיפור הקודם, ואחר כך, בשלב הטיסות, הוא טס איתי פעם אחת. הוא לא זיהה. טסנו, הוא טס איתי לאל עריש כדי להדיח מישהו. טיסת התקדמות קראו לזה. מפקד בית ספר בא לטוס עם חניך שהוא גבולי, ומפקד בית ספר חורץ את גורלו. זה נקרא טיסת התקדמות. או שאתה מתקדם או שאתה עף. לא אני הייתי, אבל לא ידעתי את זה, כי לא דיברו איתנו. הייתי על הלוח, רגב, רן רונן. כמעט, אתה יודע, למה אני צריך לטוס איתו? אתה יודע, זה משהו שמצמית אותך. הוא בא בבוקר באיחור, ואני כוסס ציפורניים. הוא בא, ומישהו שישב לידי לא היה ערני מספיק, ולא קפץ להצדיע לו, ואני עומד ככה, והוא יושב ומסתכל במפות, ואז רן נעמד מולו ואומר לו, ליף, קראו לו ליף. ליף? פתאום הוא רואה את רן, נעמד, לא נאה לך לעמוד כשאני חושב את ליף, אז אני אומר, לא רגע, הוא עצבני, הוא כבר עצבני, עוד לא התחלנו לטוס. טיסה עם רן זה חוויה, אתה יודע. אני לוקח רגב, הוא לוקח את ההגאים, טס נמוך, מראה לי כל מיני מתחמים שם בג'ירדי, קרבות שריון, הוא מסביר לי מה קרה למטה בששת הימים, זה לא יאומן. ואז נוסקים לאזור, ואז הוא אומר לי, האווירון שלך, תעשה אווירובטיקה. הוא לא מקיא בסילבוס של הטיסות, הוא בגדול. אני עושה אווירובטיקה, הוא מבסוט, נראה לו יפה מאוד, הוא אומר לי, רגע, בואו ננחת באל עריש. זה מקובל אז, אומרים בחצרים, נוחתים באל עריש, ושם ממשיכים עוד פירית, ואז מאל עריש נוחתים בחצרים. ככה נתנהל היום. אני לוקח באל עריש, ואז הוא סוגר לי את שני המנועים. זה נקרא נחיתת אונס. תרגיל, מותר לו. אני רחוק, אני בגובה, אין בעיה. אני אמור להגיע לנחיתה. התאמנת על זה? בטח. לא, זה תרגיל. של שיפוט, של זה, יש לך עודף גובה, אתה צריך לאבד גובה, אבל לא יותר מדי, כי אז לא תגיע, אתה יודע, זה תרגיל, נון א' כל מיני, נחיתת אונס. הבדק מפרט לך וגם
ואני עושה את כל התרגיל וזה וזה וזה, בסוף אני בא גבוה מדי. תראה, זה היו הטיסות שלא הייתי מספיק מיומן, אז רן אומר לי, לך סביב, כאילו, מזה לא נוחתי. אני עושה הקפה רגילה ונוחת. אז בתחקיר, הוא מלמד אותי. אתה צריך להסתכל על זה, יש לך פה, יש לך נקודה, אתה בודק את הגובה, אתה רואה, אתה יכול לצאת קצת אחורה, אתה יכול לצאת קצת קדימה. נפנפים, רגע, נפנפים, לא הורדת. מה זה נפנפים? אני לא יודע מה זה נפנפים. אוקיי, אני מרכין את ראשי בהכנעה, הוא נתן לי תחושה שבסך הכל הטיסה הייתה בסדר, ואז הוא הלך להעיף את ההוא. אני רץ למדריך שלי, ארז. הוא אומר לו, ארז, זה מדריך אחר, ארז. כשתראו רגע, איך היה? אני אומר לו, ככה, מה, איזה חירום עושים? נחיתת אונס. והוא שואל אותי, לא, טוב, הגעתי גבוה מדי. חבל, הוא אומר לי. לא, כן, תגיד, ארז, מה זה נפנפים? ארז פורץ בצחוק ואומר לי, מדפים, הוא קורא לזה נפנפים. איך זה? הוא קורא לזה נפנפים. חשבתי שאני לא מכיר איזה שם בענייני מטוסים. נפנפים. החלק הקשה בשלב לפני האחרון היו הניווטים. הניווט בפוגה הוא בנוי על שיטה, שעון, מפה, שטח. אתה מסתכל על השעון, חלפו 5 דקות, אתה מסתכל על המפה שלך, ב5 דקות אתה אמור לראות את הדבר הזה והזה, אתה מחפש אותו בעין, מין שיטה כזאת, יש חישובים, אם אתה נסחף 2 מעלות, אתה מתקן חצי פה, אם אתה ממהר בזמנים, זה קצת חישובים, אתה זוכר שאני חישובים, אבל הייתי מגיע לנקודות, והמדריכים לא אהבו את זה, הם אמרו לי, רגע, אתה מגיע לנקודות, אבל זה לא מדעי, אתה לא עובד מדעי, החזירו אותי לרופין, מדעי, כן? אתה לא עובד מדעי, אבל צלחתי את זה איכשהו. השלב האחרון בקורס, היה לי המון ביטחון עצמי, התחברתי למטוס, הרגשתי מאוד מאוד בטוח בעצמי, אם שואלים אותי מה היה השבוע המאושר בחיי, באמת, אני לא יכול לרמות. יש יום מאושר בחיי, היום שביתי נולדה, יש שבוע מאושר בחיי. השבוע שלפני מסדר כנפיים של סיום הקורס. למה הוא המאושר בחיי? כי כבר עשיתי מבחן סופי, עברתי את הקורס, ועכשיו יש פה שבוע כזה של אופוריה כזה. יש עוד חבר'ה שעוד לא סיימו, אז הם עוד נבחנים, אני כבר, זה מאחריי. הם מתאמנים על המסדר עצמו, צעידות, הרס"ר, טס, מה אכפת, אתה יודע. אתה יודע שאתה טייס. וזה, אתה שיקור בשבוע הזה, אתה פשוט שיקור. סיימנו את הקורס, וכאן הייתה דילמה מאוד גדולה, לאן כדאי שנגיע. כי היו כבר סקאיוקים, הסקאיוקים היו יחסית חדישים, לעבור בדרך הארוכה, דרך חצור, בסיס חצור, ושם היו האורגנים, הצרפתים הישנים, והסופר מיסטרים, הקו הצרפתי והמיראז', שזה היה מסעת נפשי, המיראז'. ואני העדפתי את חצור וקיבלתי את חצור, וזה שימח אותי מאוד, והגענו לבסיס קבוצה של טייסים, זה היה בערב, לבושים במדים, כי היינו ממושמעים, באנו במדים, ואז השעה הייתה בסביבות 6:30-7 בערב, ושאלנו את עצמנו, איפה נאכל? אז מישהו אמר, אנחנו קצינים, אנחנו יכולים לאכול בחדר אוכל קצינים. אף פעם לא אכלנו בחדר אוכל קצינים. מישהו אמר, אתה בטוח? אמר, כן, אנחנו קצינים. אז הזדקפנו, ונכנסנו לחדר אוכל קצינים, ישבנו סביב השולחן, וניגש אלינו אזרח עובד צה"ל.
מלצר, חביב כזה, עם חיוך גדול. אמר, ערב טוב, ערב טוב. הוא שואל, איך תרצו את החביתה? את הביצים או את החביתה? אמרנו לו, מה האפשרויות? הוא אמר, אפשר עם ירק, אפשר עם בצל, אפשר עם פטריות. אמרנו לו, אפשר עם הכל? הוא אמר, אפשר עם הכל. והלך. אנחנו יושבים וחושבים, אולי הוא עובד עלינו, אולי. בטח יביא את החביתה הרגילה. והוא בא עם הדבר הזה. אנחנו בשוק. ואז הוא תופח למישהו על הגב ואומר, זה מגיע לכם, זה מגיע לכם. כאילו, אתם ראויים, אתה יודע, הוא לא ידע להגיד, אבל זה מגיע לכם, טייסים. הגענו לטייסת, טייסת האורגנים, היו שם מדריכים אימתנים, גבוהים, בריאים, שלמה לוי, חגי תמיר, ישראל בערב, אתה לא מכיר, אבל גם לוחמים ידועי של, וכמובן, ביגלמן, מפקד הטייסת שלי שנתן לי סולו, עוד פעם אני פוגש אותו, אבל שם כמפקד טייסת, חבורה כזאת של, ואווירון של שנות ה-50, חד מושבי, אין דו מושבי, גבוה כזה, אתה מתיישב, אווירון, אתה נראה לך שאתה יושב גבוה מדי, אתה נותן ברקס ומתפלל, הסטיק והמצרת פה בגובה, זה הכל מוזר, מאחר ואין טיסה עם מדריך, אז יש תרגילי אפס. מה זה תרגיל אפס? אתה עומד על המסלול, פותח מצרת, רץ עד 80 קשר, סוגר מצרת, בולן, מעט, לא ממריא. זה היה תרגיל 0-1. ותרגיל 0-2, אתה רץ עד 100 קשר, שזה כבר כמעט מהירות שעוד רגע אפשר לנתק, שוב, סוגר מצרת, בולן, מעט, עכשיו בשביל להבטיח שאנחנו נדע איפה סוגרים את המנוע, אז הציבו לצד המסלול מין כזה פירמידה מעץ כזאת שקראו לזה חמור. אמרו, אתם רצים, אתם מגיעים לחמור, אתם סוגרים את המצרות. אחרת זה קרש. לא, אחרת אתה בטעות יכול להתגלגל ולהמריא, או כדי שלא תתעסק עם המהירות, שתסתכל החוצה, כי אם אתה מכניס את הראש לתוך התא, זה לא טוב, שמור קו לבן, וחמור. החמור הזה בעצם סימן מתי לסגור מצרת. אוקיי, אז אני עושה תרגיל 0-1, שום בעיה, למחרת תרגיל 0 מספר 2, אני מסתכל, אני רואה את החמור באותו מקום. לא נראה לי הגיוני. אני אומר, בטח יש חמור, שאני אראה אותו בהמשך, לא יכול להיות שזה, זה נראה לי אותו חמור באותו מקום, לא ראיתי את ההבדל בין 80 קשר ל-100 קשר, בסוף, זה 40 מטר, זה לא 50, זה לא איזה מין, אבל אז אני אומר, מגדל אומר לי, רשאי לרוץ, מפקד טייסת במגדל, כמובן, משגיח על התרגיל, יש לו גם מיקרופון ביד, אם צריך לתדע חירום, ואני רץ. אני עובר את החמור ראשון, ואני רץ לי על המסלול. אני לא רואה עוד חמור, ואז הפסק אמרה, שומע, סגור מצרת, בלום בעדינות, שמור קו לבן. אני מציית לכל ההוראות של מפקד הטייסת, ואני מבין שמשהו פה לא היה בסדר. אני מגיע לדתק, אומרו לי, מפקד טייסת מחכה לך בחדור. אני בא לחדור בפיק ברכיים, הוא אומר לי, תגיד לי רגל, אתה רצית להמריא, נכון? אני אומר לו, חס וחלילה, מה פתאום? אז מה זה היה צריך להיות בשביל? למה אתה רץ? אתה לא רואה את החמור? אני אומר לו, אני ראיתי אותו, אבל זה נראה לי אותו חמור של אתמול, אני חשבתי. הסתכל עליי, אמר לי פעם אחרונה, כאילו. יש בטייסת ספר שנקרא ספר השמצות.
ספר השמצות זה ספר שבו כותבים החבר'ה כל מיני פדיחות. הוא עשה ככה, זה טעה ככה, וזה. אז בספר השמצות של טייסת 113 אורגנים כתוב, שבתרגיל 0 מספר 2, גיל רגב כמעט אימרי, כי הוא חשב שצריך לראות חמורים אמיתיים. מושבניק. זה לא מסוכן התרגיל הזה? זה לא מסוכן אם אתה לא אידיוט. זה לא מסוכן. אתה סוגר מצטרף ועוצר, זה תרגיל פשוט. הסולו מסוכן. הסולו מסוכן מאוד. והלכנו לסולו. עכשיו תראה, אתה קצת טייס ניסוי. תחשוב, היום אין דבר כזה, יש סימולטורים, יש טיסות מדומות, אין דבר כזה אבל בשנים ההם היה. ובכל קורס היו תאונות. בכל קורס היו תאונות. באורגן אין קורס שעבר את זה בשלום. כל מיני תאונות. כי, אתה יודע, זה סולו ראשון, ואתה מחיתה ראשונה, ואתה פעם ראשונה נוחת לבד, פעם ראשונה ממריא לבד. קיצור, בסילבוס של הסולו הם שאמרו לנו, לכו לאזור, תעשו לופים, תעשו זה. שום לופים, אף אחד לא עשה לופים. נסענו לאזור, תקלות שהזמן יעבור. כי הראש היה עסוק בנחיתה, איך נמחה לבד. אז, אתה יודע, יש מהויות, יש זוויות, אבל לא עשית את זה אף פעם לבד. זה נגמר בשלום, אכלתי בשלום. אחר כך התחלנו כבר בטיסות השגרתיות, זו הייתה חוויה מבחינתי מעשירה ומעניקת ביטחון, ואני אהבתי לטוס לבד, זה תפור בשבילי, לבד, אני אדם שנורא אוהב עצמאות, ובלי שמישהו מבלבל לי את המוח, ואני באווירון, והצלחתי מאוד בקורס ובאותיות לממש את יכולותיי, ונחשבתי לטייס מצוין, זה היה ממש, אני זוכר את האותיות כתקופה נהדרת. היה דבר אחד שכולנו סבלנו ממנו, בטיסות צילום אוויר, בגלל בטיחות, אם התקרבת מדי, ראו את זה בסרט. אתה מצלם את המטוס שאתה כאילו מפיל, זה מצלמת סופר 8 כזאת שממוקמת כאן, והיא מצלמת את זה, ואז שאם הגעת לטווח קרוב, ראו מטוס גדול, נענשת. ריתוק, שבת, בבסיס, על טווחים קרובים, ככה קראו לזה. טווח קרוב, נענשים. אז אליאל, חבר שלי, שהיה איש חריף מאוד, ויצירתי מאוד, אמר לי, רגע, קח 2 קסטות לאוויר, קח 2. אם במקרה בקסטה הראשונה, הגעת לטווח קרוב, שים אותה בצד, שים את הקסטה השנייה, ותעשה רק 3 צרורות, בטווחים טובים, ישאלו אותך למה רק 3 צרורות, אתה תצא מזה, תגיד, לא, מזה אתה תצא. אבל טווח קרוב הוא אמר לי, הלכה שבת. אוקיי. היינו ממריאים עם 2 קסטות, אני חושב שפעם אחת יצא לי להחליף קסטה כזאת באוויר, כי ראיתי שהתקרבתי מדי. אתה יודע, זה רץ מהר, ואתה מנסה, אתה מטיס כוונת, אתה מרוכז בכוונת, ופתאום אתה מגלה שאתה קרוב. זה יכול לקרות. סיימנו את הקורס. רגע, אבל תופסים אותך שלא עשית טוב, מרתקים אותך שבת. כן. אבל תופסים אותך עם 2 קסטות. לא תופסים. אבל אם תופסים, אתה יודע, כבר לא טייס יותר. אתה מתמרן, אתה יודע איך להיפטר ממנה בצורה אלגנטית, יש דרכים להסתדר. נגמר הקורס, אנחנו מפנים את החדר, אליאל ואני, יוסי אליאל, חדרתי. פותחים את הארונות ברזל שלנו, מסיימים את הקורס, מפנים את החדר. היו ארונות ברזל, חדר ספרטני לגמרי, שום דבר מיוחד. ואני מוציא את הדברים מהארון, ואז אליאל פותח את הדלת של הארון, מפל של קסטות. אני אומר לו, יוסי, מה זה?
אומר לי, רגע, הכל טווחים קרובים. כך סיימנו את הטיול. העבירו אותנו לטייסת סופר מיסטר בבסיס, סמבדים. אבל זה מטוס אלכוהולי. תחשוב, אנחנו 4 חודשים אחרי קורס טייס. איזה קפיצה. הוא חד מנועי גם? חד מנועי. אלכוהולי, זאת אומרת, אתה יכול לעבוד מיעוט הכל, זאת אומרת, מהיר. מטוס אמיתי, האורגן היה עוד איכשהו, אתה יודע. נורא מרגש. מפקד טייסת אריק אזוז. אריק אזוז, אתה יודע, איש נהלל, צנחן לשעבר, קול עמוק, איש אדמה. סגנו גיורא אפשטיין, אלוף ההפלות, גם כן צוות. באורגנים הם הכניעו אותנו בכדורסל, חדר מהאורגנים. הענקים האלה שסיפרתי לך, עם המדריכים היו קוראים אותנו בכדורסל. הרגשנו, פה הגענו, אפשטיין, אתה יודע, אתה עושה הרבה כבוד. מיטב הלוחמים מדריכים אותך. אז אני אספר על הסופר מיסטר הזה, 2 סיפורים. הסופר מיסטר הוא האווירון שהכי אהבתי לטוס עליו. כמובן טיסתי לבד, אבל גם טיסות כטייס יחיד, מטוס בודד. לפעמים היינו עושים טיסות שנקראו כינון נ"מ. מה זה כינון נ"מ? יש סוללת נ"מ באיזשהו מקום, ואז הם מבקשים לאמן את עצמם בזה שאתה עושה עליהם יעפים. נו, אתה עושה עליהם יעפים נמוכים, הייתה סוללה בהרצליה, אתה עושים הסופר מיסטר הזה בצורה פראית, בגובה נמוך, מעל יישובים, באופן שהוא חוקי לחלוטין, זה מהנה מאוד. וגם עם חיל הים היו כל מיני תרגילים כאלה, והם תמיד לחשו לנו בקשר, אתה יכול לבוא יותר נמוך, ומאוד אהבתי לטוס על הסופר מיסטר הזה. היה מטוס קרב הפצצה או? קרב הפצצה, כן. יותר הפצצה, אבל התאמנו איתו בקרבות אוויר. את יסודות קרבות האוויר למדנו על הסופר מיסטר הזה. הוא היה נחות ביחס למיראז' או לפנטום, אבל כשאתה מתמודד מטוס מול מטוס, מה זה משנה? בגובה נמוך, כי הוא היה בעצם מיועד לתקיפה, מבחינה מבצעית, וטסנו נמוך בסיני, זה קשה להסביר למי שלא חווה את זה, מה זה גובה נמוך במטוס, במהירות גבוהה, אתה רואה את הבדואים, אתה רואה את הגמלים, אתה רואה את האוהלים האלה, אתה עושה אבק כשאתה טס נמוך, אתה ממש עושה אבק. וגם כל הבקרה עלינו באותם שנים הייתה לא כפי שהיא היום, חייבים להודות. והיה לי חבר בשם קופל, יצחק קופל, היה שחקן כדורסל מצטיין, והוא אמר לי פעם, רגע, יש לי חלום, אני רוצה לנטוש מטוס. אמרתי לו, קופל, מה עובר עליך? הוא אומר, אתה יודע, שאם אתה נוטש מטוס, אתה מקבל מעיל, משקפיים ושעון חדשים. אמרתי לו, מאיפה הבאת את זה? הוא אומר, זה הנוהל. טייס שנוטש באותם שנים, נוטש מטוס, מקבל מעיל, משקפיים ושעון חדשים לגמרי, מצבא, צבא זה ציוד בטיחות והצלה. אוקיי, וחלף זמן. ויום אחד אנחנו עושים קרב אוויר באימונים, גיורא אפשטיין, יוסי אליאל, קופל ואנוכי. גיורא מתרגל איתנו, קרב אוויר. קופל מודיע שקבע לו מנוע. זה היה מול אשקלון בים. גיורא מתחיל להנחות אותו, מפסיקים כמובן את האימון,
וגיורא מנחה אותו, מוודא שהוא עושה את פעולות המפסקים בסדר הנכון, כדי להצית את המנוע מחדש, וכלום, הוא לא מצליח להניע אותו. אז הוא גולש לכיוון חצור, אבל אנחנו ראינו איזה 20 מייל בים, בשלב מסוים היה ברור שקופל לחצור לא מגיע, בבדח כתוב, יש גובה מינימום 2,000 רגל, אאוט, קופצים החוצה, גיורא מנחה אותו לנטוש את המטוס, קופל כבר סמוך לחוף, נוטש את המטוס. אליל ואני חגים מעליו, ורואים את המצנח, עד שהוא פוגע במים, רואים את הסירה המשתלשלת מתחתיו, ופוגע במים בערך 100 מטר מהחוף, משהו כזה. אנחנו מנמיכים, גיורא מנסה לסלק אותנו משם, אבל אנחנו סקרנים, רוצים לראות שקופל בסדר. וקופל עולה על הסירה, שוכב בסירה, מנפנף לנו, עד שההליקופטר בא ולוקח אותו. אנחנו דוהרים לחצור. יוסי, אליאל ואני רוצים לדבר עם קופל, לשמוע מקופל על החוויה. אנחנו מגיעים לחצור לפני שההליקופטר מגיע, נוחתים, ממתינים לקופל בכניסה לטייסת. מגיע הרכב, קופל יורד ממנו, נוטף מים, עם הג'יסות והכל. בדרכו למפקד טייסת, הוא חולף על פניי. הוא עושה לי, ככה. יש התיישנות? לא, הוא לא, זה לא משהו שהוא תכנן אותו. זה מה שנקרא, יתרה מזלו, קבע לו מנוע. חלומו התממש, לא בכוונתו, אבל חלומו התממש. קופל נהרג ביום כיפור, ביום השני או השלישי, אני חושב שבועיים אחרי שהוא התחתן. היינו בחתונה, אחרי שבועיים היינו בלוויה. הוא עושה נפלם, טיסה מאוד נמוכה מעל אחד מהגשרים בתעלה, ולא יצא מזה עם סנבד, סופר מסתר. הסיפור האחר הוא על שי, זה הסיפור האחרון. שי אביטל היה החניך המצטיין של הקורס שלנו. יתום והורים. בסוף הקורס שאלתי אותו, שי, ההורים יגיעו? אמר לי, אין הורים. אבל החברה תגיע, והוא היה מצטיין במלוא רמ"ח איבריו, הוא היה בוגר מבחינה נפשית מאיתנו, כשהיינו עושים שטויות, שי תמיד היה מבוגר האחראי, טייס מצוין, ויום חורף אחד, עם הסופר מיסטר, המגדל מודיע שמספר 2 שהיה שי במבנה, הודיע גלגלים, זאת אומרת, הוא היה כבר בנקודה הזאת שסמוך לנחיתה, שהגלגלים כבר למטה והכל, בפנייה לצל הסופית, לפיינל, והמגדל מודיע שעבד איתו הקשר, והם לא רואים אותו. קרה משהו בין נקודת גלגלים למסלול. וגיורא אפשטיין מודיע בקריזה שהוא יוצא עם הג'יפ לתחילת מסלול, אם מישהו רוצה להצטרף, מוזמן לחפש את שי. לא ידענו מה קרה. באמת ראינו את הרע מכל, כמובן. נטש, לא יודע. רצנו לג'יפ, אני ועוד איזה 3, אני לא זוכר שמות, אבל רצנו, מילינו את הג'יפ וגיורא נסע לתחילת מסלול, ביחד גשם טורדני כזה. והראות לא הייתה טובה, וגיורא אמר לנו, תתפרסו, ונצעד לכיוון הגדר. גדר הבסיס היא לא רחוקה מתחילת מסלול בחצור, אנחנו הולכים, כלום, מסתובבים לאחור, ואז גיורא מרים את הראש. היה שם לצד המסלול מה שקוראים דפץ, דיר פצצות כזה מאוד מהבריטים, שהיה לו מין שיפוע כזה, בגג ישר, ושני צידיו צמחו 2 עצי אקליפטוס, וגיורא אומר לנו, הוא שם,
הוא מצביע על הדפץ. וכשאנחנו מתקרבים, אנחנו רואים ששני עצי אקליפטוס כרותים. זאת אומרת, אנחנו מתחילים להבין מה קרה. זאת אומרת, שי לא הגיע למסלול, הוא הגיע לדפץ הזה. זאת אומרת, מאיזושהי סיבה הוא סטה מהמסלול, או הרוח, משב רוח, או משהו הזיז אותו מעט שמאלה, ואז הוא נגע בדפץ. כנראה עם הכנפיים הוא קרט את שני העצים, ועכשיו יש שם מטוס, שאנחנו רואים רק את הזנב שלו בולט, והתקרבנו, ראינו זנב, מכוסה באקליפטוסים, בתוך הבוץ. אנחנו מתקרבים ככה, עולים על הדפץ, הולכים על השדרה של המטוס, מגיעים לקוקפיט, וגיורא מנגב עם השרוול את החופה, כן? מנגב ככה, ומציץ פנימה, ואומר לנו, האידיוט הזה חי. הוא אכן היה חי. החזירו אותו לאורגנים לתקופה, להרגיע אותו את שי. שי נהרג. עשו תחקיר על זה? מה היה? כן. יש בחורף גזרות רוח. זה קורה גם למטוסי נוסעים. אתה יודע, המטוס בסוף נע בתוך גוש אוויר. אם גוש האוויר כולו זז שמאלה או ימינה, האוויר הוא ניטור. אתה לא מתקן בזמן, אתה לא מיומן, אתה לא ערני לעניין הזה שאתה נסחף הצידה. טייס צעיר, סופר מסתר בחורף. היום לא היו טסים במזג אוויר כזה בכלל. זאת אומרת, אבל אז תעשו. והעצים האקליפטוסים הצילו אותו או ש... לא, אולי בלמו אותו, יכול להיות שאם הוא לא היה נתקל באקליפטוסים, הוא היה נכנס עם החרטום והיה נהרג. נכון, זה העט אותו מאוד, אין ספק. זאת אומרת, הנגיעה הזאת בתוך הבוץ, הקריטה של שני העצים, נעצר, פשוט נעצר. זהו, אז שי חזר לאורגנים, אחרי האורגנים גם היה לו איזשהו אירוע, הוא כנראה איבד קצת מהביטחון, ואחד הבידונים של קצה כנף פגע בקרקע, ואז אמרו, מספיק, נשלח אותו למטוסים יותר ידידותיים, והוא טס על סקייוק, שם הוא עשה חיל תוך תקופה קצרה מאוד, הוא היה מאוד מוכשר, הוא הוביל, הוא היה מוביל זוג מבצעי, ביום כיפור הוא הוביל זוג, הוא היה מוביל זוג סקייוקים, לתקיפה בתעלה, ולא חזר, ישי. וסיימנו את דרכנו בטייס 105 אחרי 2 תקופות, 8 חודשים, ובאתי לאריק עזוז, מפקד הטייסת, לשיחת סיכום, כשאני לא יודע לאן הוא שולח אותי, הברור שאני מתקדם למטוס יירוט, אבל לאיזה מטוס, פנטום או מיראז'? אמרתי לו, אריק, מיראז' בבקשה, לא רוצה דו מושבי, לא רוצה עוד בן אדם איתי במטוס, רוצה להיות לבד, אריק, לבד. הוא התרווח בכיסא ואמר, רגע, אני מציע לך את האברסט, ואתה רוצה לכבוש את המון בלאן, אתה הולך לפנטומים. ואני לא רציתי, חלמתי על המיראז' הזה, מהיום שסיימתי קורס טייס. ואריק שלח אותי ל-201, לפנטומים. לפני שנגיע ל-201, האם פנטום באמת היה פסגז? ברור. כלומר, גם המיראז' לא... הפנטום היה יותר מה-F-35 היום. זה היה כשמו כן הוא, רוח רפאים. זה קשה לתאר את ההתרגשות בחיל האוויר כשהפנטומים האלה הגיעו. מה זה עשה לחיל? זה הפנה את כל תשומת הלב לאמריקה. גיבורי וייטנאם. כסטנדרטים אחרים לגמרי, מטוס ורסטילי. זה אווירון שטס הכי מהר, הכי נמוך, סחב הכי הרבה חימוש, הכי גבוה,
צילומים בגובה 60,000. אין, לא היה אווירון כזה. זה היה הפסגה מבחינה טכנולוגית, והמבצעיות, והמגוון משימות. אבל מי שרצה ליהנות מהטיסה, פיור טיסה, המיראז', רק המיראז'. למה? כנפי הדלתא? המיראז' היה מטוס לקרבות אוויר. טייסים אוהבים לעשות קרבות אוויר. אף אחד לא אוהב פצצות. טייסים חולמים על קרבות אוויר. הלוליינות הזו, זה האתגר. והמיראז' ענה על הצורך הזה יותר טוב מהפרט. זאת הסיבה. בינואר 73 התחתנו נורית ואני בחדר האוכל בחצור. בקיץ התחתנו בבריכה, בחורף בחדר האוכל, תזמורת חיל האוויר, אבא היה מאוד מרוצה. ובשבת ה6 באוקטובר נורית העירה אותי ב7 ואמרה לי יש סירנה. וערב קודם שיחקנו קלפים עד מאוחר מאוד, היה יום שישי, ערב יום הכיפורים. שאתה אומר קלפים זה ברידג'. זה ברידג', שיחקנו עם כמה אנשים בשיכון, שיכון המשפחות, היינו בכוננות. בכלל הייתה כוננות בכל החודש שקדם למלחמה, עליות וירידות, ואמרו שזה תרגילים בצפון וכיוצא בזה. ונורית אמרה לי שאני צריך לקום כי יש סירנה, ואמרתי לה זו הסירנה של 8 בבוקר, ורציתי שתניח לי לנפשי, והיא התעקשה, ואמרה שהיא שומעת את הריקשות, הפיאג'ו האלה, שהיו בבסיסים של חיל אוויר, והיה להם רעש טרטור כזה שיורדות למטה. אז הרמתי טלפון מהטייסת, ואמרו לי רד למטה. כבר היו הרבה אנשים בטייסת, הייתה אווירה מאוד חגיגית, כמעט עולצת, אין לי הגדרה אחרת. שמחנו לקראת הבאות, והיינו מוכנים, היינו בכושר מצוין, אני חשתי המון ביטחון על המטוס, באותה תקופה הייתי כשיר לכל דבר, אבל המתנו בינתיים במועדון, בדיחות וכיוצא בזה. ואז הייתה ב2 הסירנה. רגע, לפני שאנחנו מגיעים ל2, השעות האלה בין 7 בבוקר ל2, מה ידעתם? הולך להיות יום קרב, הולכת לפרוץ מלחמה, מה, לא הלצתם סתם. המילה מלחמה עוד לא הייתה בכותרות, אבל הבנו שיש איזושהי התחממות, היו כבר לפני כן דברים דומים, לא בהיקף כזה ולא הזיקו את כולם, וזה לא היה יום כיפור. יום כיפור נתן לזה איזשהו נופך מאוד מיוחד, והזיקו את האנשים בכל מיני טכניקות, כולל סקייופ שטס מעל תל אביב בגובה נמוך, אבל לא חשבנו על מלחמה. מה היו המטוסים, איזה חימוש היה עליהם? פצצות. זה אומר? זה אומר שאנחנו היינו ערוכים לתקוף. היו כל מיני פקודות מוקדמות מראש לכל מיני תרחישים, והמטוסים היו חמושים בפצצות. ב2 הייתה סירנה והתחיל בלגן גדול. ולא היה ברור מפני שהפקודה הייתה לעלות לאוויר לפטרולים תחת איום של תקיפה שלהם על בסיסנו. זה היה מאוד מפתיע, מאוד לא צפוי מה פתאום אנחנו אמורים לתקוף. הבנו שאין אישור לתקיפה מקדימה, אבל הקריאה הזאת להמריא לאוויר, הגנת שמי המדינה הייתה מפתיעה ביותר ולא הגיונית, והמטוסים לא היו מותאמים לכך. על חלק מהמטוסים היה טיל בודד, זאת התצורה, יש לך פצצות וגם טיל אחד, פנטום יכול היה לשאת 8 טילים, למשימות אוויר, קרבות אוויר. אז חלק מהמטוסים המריאו עם החימוש, זרקו אותו בים,
השליחו את החימוש, נשארו עם הטיל הבודד, חלק עם תותח בלבד, לכל מיני פתרולים או כיוונים שהבקר נתן, וזה נשמע לא נשלט, לא סביר, לא הגיוני. אני זוכר שאמרנו, טסנו דרומה, אמרו לנו מיגי מכאן, מיגי משם, לא ראינו אף מיגי. הייתה תחושה של ברדק מוחלט, ונחתנו, לאט לאט הדברים התבהרו, ואז יצאנו לעוד איזה 2-3 משימות עד האור האחרון, הטייס טיפיל המסוקים בסיני, קיבלנו מעט יותר ביטחון, מטוס אחד נפגע מטיל כתף, תלש לו חלק מההזנה, מצינור הפליטה, עשינו תחקיר והתחושה הייתה מתארגנים מחדש. הפוס, מתחילים מסודר. ואכן למחרת בוקר את הפקודה של תקיפה מסודרת במצרים, מוקדם בבוקר, אני זוכר את הטיסה מעל הדלטה, הסירות נוטות על צידן, עוד אין רוח, המון תעלות מים, ירוק, תמונה פסטורלית, ואנחנו הולכים ותוקפים שדה תעופה. זה היה מאוד קונטרסטי, הפצצות שנופלות על השדה כולו בתוך הירוק היפהפה הזה, זה היה עבורי תמונה ראשונה כמעט סוריאליסטית. היה שקט מוחלט, לא הפריעו לנו, חזרנו לנחיתה, פגענו היטב, הייתה תחושה שאנחנו על הסוס. ואז בצהריים שינוי כיוון לסוריה, הפקודה הידועה דוגמן 5, שתכליתה היה ליצור עליונות אווירית בגזרה הסורית, שהייתה הגזרה המאוד בעייתית, האיום של פלישה של כוחות סורים ממש מעל הכנרת, וצריך לעצור את זה, ועל מנת לעצור את זה צריך להשיג עליונות אווירית, ועליונות אווירית משיגים אם תוקפים את מערך הטילים, והפקודה עסקה בתקיפת מערך הטילים הסורי, ברובו נייד, SA-6. SA-6, אני זוכר את החוברת הקטנה בחדר המודיעין, די בזנו לטיל הזה, נראה לנו טיל קטן ביחס ל-SA-2, SA-3 המיתולוגי, SA-6, בגובה נמוך, ככה. בכל אופן, יצאנו, הטייסת יצאה לביצוע הפקודה הזאת שנקרא דוגמן 5, ומכאן חל המפנה הגדול. זאת אומרת, אם אני מבין אותך נכון, דוגמן 5 הופעל רק ביום השני, כלומר ביום ראשון, שבת. נכון. ואנחנו ספגנו מכה מאוד קשה, מהמון סיבות. הסוללות לא היו במקום, מערך נייד, הם התקדמו, זאת אומרת, לא פגענו כי לא מצאנו אותם. מטוס מושך לגובה, לא רואה את המטרה, מתמזמז בגובה, מתחילים להיפגע. החזרה מהמבצע הזה לטייסת באוטובוס נראה כמו כאוס מוחלט. אנשים התחילו לשאול, ראית אותו, הוא נחת, הוא לא נחת. הייתה פה אי בהירות, כי נפלו לנו 3 מטוסים, 3 צוותים, עוד מטוס אחד נפגע, הנווט הופלט, המטוס נחת ברמת דוד, עוד מטוס ננטש בגלל שנפגע, בסך הכל 7 אנשי צוות אוויר לא חזרו מהגיחה הזאת. זו הייתה הפתעה מוחלטת. לא לזה פיללנו, לא לזה ציפינו. זה שינה את כל התמונה, ההתלהבות שאחזה בנו בתחילת המלחמה, התהפכה לזהירות, חשדנות. איבדנו הרבה מביטחוננו באותו יום של דוגמן 5. אנחנו המשכנו במלחמה,
לא היה אפילו איזה היסוס או רגע שבו, אבל אתה יכול לדמיין היום טייסת F-35, ש7 מאנשי הצוות לא חוזרים, ו4 מטוסים מתרסקים, ועוד מטוס אחד יצא בקיצור, 6 מטוסים ירדו מהסדק, ו7 אנשים. אני רוצה לשאול לך שאלה, לא יודע אם יהיה לך את התשובה עליה, אבל אני אשאל, הירוקים, השריונרים, החבר'ה במעוזים, באותו שלב איבדו, היו נפגעים ברמות שלא 6-7, זה פלוגות נמחקו, גדודים שספגו, חיי אדם, היום ונורא היה. ואתה מדבר איתי, עם כל הכבוד, כל אדם זה אדם ומלואו, על 7 טייסים, ושזה פגע קשות במורל של הטייסת. ברור, כי זה הכל עניין של יחסים מספריים. טייסת דו מושבית כמו שלנו, אז נניח היינו כ-25 צוותים קשירים למלחמה. כשנופלים מתוך מספרים כאלו 7 אנשים, זה לא. אני אגיד עוד משהו. תראה, אני מניח שהקרבות על הקרקע היו קשים מאוד כפי שאתה מתאר, אבל לא הייתה שם תמונה כמו שהייתה בטייסת. זאת אומרת, היה ברור שנופלים וזה, אבל התמונה המלאה על הקרקע מצטברת הרבה יותר לאט. זה לא משהו שאתה מיד מבין אותו, אתה מבין אותו יותר מאוחר, ביום השני, ביום השלישי. זה הרבה יותר מבורדק מהבחינה הזאת. טייסת זה ממריאים, נוחתים, סופרים, רואים, אין כאן. ויש עוד דבר, תראה, אווירון, בניגוד לטנק, אתה משתמש בו כל הזמן, במקום אחר, הוא אסטרטגי במובן הזה. כשאתה מאבד אווירון, אתה מאבד יכולת אסטרטגית. זאת מכה פסיכולוגית הרבה יותר קשה. אני יודע שאומרים, לפעמים לא מבדילים בין דם לדם וכו', אבל אני אומר לך, צריך לשמור על הטייסים ועל האווירונים הללו, כי הם הרזרבה שלך שאתה משתמש בה כל הזמן. זה דבר שאם אתה מבין אותו, אתה מבין את גודל המהלומה. המלחמה באוויר באופן כללי מאוד שונה מהמלחמה על הקרקע. אין צעקות, זה לא, אין פצועים, אין דם, אין ריח של מוות בקוקפיט. זה הכל קר, זה הכל רציונלי. אתה רואה מטוס נמרח על הקרקע, אז אתה רואה שובל של אש. אתה לא רואה את החברים שלך נהרגים. זה הכל בראש. אם אני מכבה את הרדיו, זה נראה, יש קצת עשן, אתה לא חש את האסון הזה. ואתה מחזיק את כל הרגשות שלך בפנים, כי אתה צריך להיות קר רוח, כי אתה צריך לעשות פעולות שאתה מיומן להם, אתה לא יכול, זה לא להסתער על גבעה בקריאות. אתה לא יכול לפרוק את המתח הזה בצעקה. להפך, אתה צריך להחזיק את עצמך, ומלמדים את הטייסים לעשות את זה, ולכן האופן שהם פוחדים או נרתעים הוא שונה. הם לא מביאים לביטוי את הפחדים שלהם בקול רם. הם אומרים משפטים בנוסח, אתה יודע, לא צחוק ענון ממה, אתה יודע, שהם הולכים למטוס נגיד. הם יגידו, הם כבר יכינו לנו קבלת פנים, מה אתה אומר? כן, כן. יש אובך, ככה, מין כזה, יש אובך, שמש נמוכה, אתה יודע, אבל בפנים הם סוערים, ואין סכנה בפחד הזה, יש סכנה כשנבהלים, וזה הבדל עצום בין
פחד לבהלה. כי כשאתה מבוהל אתה לא שוקל נכון את הדברים. כשאתה פוחד זה אדרנלין. זה טוב. זה ממריץ אותך. זה מאיץ את המחשבה. בהלה מקפיאה אותך. זה הבדל עצום. פעם אחת נבהלתי. בגיחה לתקיפת דמשק, שדה התעופה, דמשק בינלאומי, הם החזיקו שם מטוסי קרב. טסנו ברביעייה. בניה הוביל, בניה היה מוביל מעולה, ששמחנו עליו בעיניים עצומות. וטסנו לים וחדרנו דרך הערים והנמכנו דרך שכבת עננים דקה והאצנו ל-540 קשר ומשכנו לשדה, והשדה היה מונח לנגד עינינו ולא היה צליל של נ"מ, הכל היה מאוד רגוע, מפתיע בשקט שלו. המטרה שלי הייתה מגדל הפיקוח וכיווננתי עליה בנחת והחימוש לא השתחרר. זו תקלה, תקלת מחשב, זה יכול לקרות, מה שזה גורם לך זה להיכנס לתוך התא, זאת אומרת להפעיל כמה מפסקים ולשחרר את החימוש באופן מכני, שברור שכבר לא יפגע כמו שצריך לפגוע, אבל אתה חייב להיפטר ממנו, וכל העניין הזה גרם לי להתמזמז מעט, ולהיגרר מעט לאחור, כי הם כבר הנמיכו וניתקו מגע, ואני עוד עם המפסקים. ואז הנווט אומר לי שבור. אבל הוא לא אומר שבור, הוא צורח שבור. זאת אומרת, ברור לי שמיגים שהגנו על השדה תפסו אותי, תמיד תופסים את מספרי 4, כי הם האחרונים בשיירה. תחשוב, מיגים מפטרלים, הם רואים מבנה, הם נכנסים על המטוס האחרון בשורה. האחרון בשורה זה או 4 או 2. אמרת שהנווט אומר לך לשבור. כן. אולי זה המקום לשאול את השאלה, מה תפקידו של הנווט? ועל היחסים בין נווט וטייס, טייס נווט, ברשותך. זה שונה באוקטובר 73 מאשר היום, אבל שים דגש על אוקטובר 73. הנווטים לקחו חלק מאוד דומיננטי בכל מה שכרוך בניווט למטרה, מכאן השם נווט. זאת אומרת, זאת הייתה אחריות שרבצה בעיקר על כתפיהם, טייסים הסתכלו החוצה, טייסים הגנו אחד על השני, הנווט עסק עם המפה והשטח, ונתן לך הוראות להאיץ, לתקן, ימינה, שמאלה, על מנת שנמשוך בדיוק בנקודה שהיינו אמורים למשוך מגובה נמוך לגובה, ואז אנחנו מתקפלים וצוללים ותוקפים. שאתה אומר מפה זו היה מפת נייר? כן, מפת נייר, 250,000. בקנה מידה של 250,000. כשטסנו למרחקים מאוד גדולים, התחלנו את הניווט במפות של 1 ל-500,000, אחר כך עברנו ל-200 ובסוף הייתה לך גם איזושהי תמונה של, לפעמים תמונה של 1 ל-100,000, תצה, אתה מחזיק תמיד תצה של המטרה, וכשאתה מושך לגובה, מגובה נמוך, כי הטיסה מתבצעת בגובה נמוך, כדי להימלט מכל מיני איומים, בעיקר איומי מקם, גילוי. אתה לא רוצה שהמקם יראה אותך, אתה טס מתחת לגובה שהוא בכלל יכול לגלות. אבל אם אתה לא מושך בנקודה לשדה, אז אתה לא תוכל לתקוף את המטרה בזווית הנכונה. ולא תראה אותה בכלל. זאת אומרת, אם תמשוך רחוק מדי, המטרה תהיה רחוקה, אתה לא תראה אותה. אתה מצפה לראות תמונה מאוד ספציפית. על מנת שזה יקרה, נווט טוב צריך להביא אותך לנקודה הספציפית הזאת, זה לא פשוט. תחשוב, תשים מאוד מהר, כל מעלה בתיקון היא משמעותית. העול הזה של להביא את המטוסים למטרה היה לנווט. העול השני היה ההגנה. הנווטים שלא נבטו, לא היו בה המטוס המוביל, או מספר 3 שמגבה אותו, אלא מספרי 2 ו-4 במבנה, מסייעים בהגנה על המבנה, עיניים בחוץ, ראש אחורה, הם כל הזמן דרוכים לראות מי
מנסה להיכנס, לזנב, לפגוע, לירות עליך, או אם זה נומם שהם רואים באיזושהי נקודה ומטרים עליו. זה עוד זוג עיניים בתוך הקוקפיט, שתפקידו גם לסייע לראות את המטרה, להגיע אליה, וכמובן להגן על המבנה, וזה קריטי במטוס פנטום. המבנה של המטוס לא מאפשר לי לראות מספיק טוב אחורה כטייס. הנווט שיושב מאחריי רואה טוב יותר. אז זה מחזיר אותי רגע למה שאמרת לפני כמה דקות, שלא רצית להגיע לפנטום, כי רצית מטוס חד מושבי, כן. את המיראז'. פה מסתבר שהנווט עזר לך מאוד, לך, כלומר, תפקידו של הנווט, תפקיד חיוני. במשימות תקיפה, משקלו של הנווט הוא גדול ביותר. אני לא רציתי משימות תקיפה. אני רציתי לעשות קרבות אוויר. המיראז' עיקר חלקו היה אוויר. לא תקיפה, הוא יכול היה לתקוף, אבל זו לא הייתה המשימה העיקרית שבה היה לו יתרון יחסי. היתרון היחסי שלו היה להפיל מטוסים, וזה מה שאני רציתי. מאחר והגעתי לפנטום, אז הנווט היה רב משקל ורב ערך בעיניי. אז אנחנו שם בסוריה, מעל שדה התעופה בדמשק, ואני קצת מתמזמז עם המפסקים, כי יש לי תקלה. הנווט צורח לי מיגי מאחור. ואני פונה באופן חריף, וזאת שגיאה, כי עוד לא זרקתי את החימוש, לא את החימוש, את הבידונים, מכלי הדלק הנתיקים. אם אתה נכנס לקרב אוויר, אתה חייב לזרוק אותם. הם מפריעים, הם יוצרים מטוס מאוד לא מתמרן, אם אתה לא משליך אותם. ואני את השבירה הראשונה עושה עם הנתיקים, וזה מיד מעמיד אותי באוויר, בלי מהירות. ואני עוד לא פותח את המבער האחורי, ואני עוד לא לוחץ על הכפתור שמנקה את המטוס גם מהזרועות שמחזיקות את הפצצות, מחליק את המטוס. אלה 3 פעולות שאתה עושה אותן לפני כניסה לקרב אוויר, כדי להפוך את האווירון למטוס אווירודינמי, מתמרן. אני שובר כי הנווט צורח. ואז אנחנו די נעמדים בשמיים, ויש 2 מיגים שפשוט יורים עלינו. אחד יורה, יוצא השני. אני מסתובב לאחור, אני רואה את הקנים של התותח. זה טווח קרוב, וצריך לאסוף מהירות, ואני זורק את הבידונים, ואני פותח את המבער, ואני מאמר שהמיג הזה לא יפגע, והוא יורה מחוץ לפנייה, גם הוא מתרגש כנראה, לא מדייק. ושמואלי הנווט לא מרפא עם השבור הזה, כי הם פשוט נכנסים ועולים ונכנסים ומשפרים את העמדה. והמוביל שואל אותי איפה אני, ואני בכל חנוק המסכה נשמטת לי לכאן, כי אני מתחיל לאסוף מהירות ולפנות חריף, והמסכה, אני מסובך, אני זוכר שאני אומר לו, אני מסובך עם מיגים, ואני לעצמי לא שומע את עצמי ברור. שם יש הרגשה שאנחנו לא יוצאים מזה. כי אין דלק לעשות שם קרב של 3 דקות. יש דלק ל1.5 דקות, ואני עם מבער מלא, והמיגים עליי. לשנייה יש לי את התחושה הזאת. והיא לא חזרה כל המלחמה. ואני לא יוצא מזה. אז מספר 3 במבנה חוזר, גרנו בשיכון, היה בקוקפיט שלהם איזה דיון כזה, חוזרים. הדבר האחרון שמתחשק לך זה לחזור למקום שכרגע נמלטת ממנו, וניתקת מגע. והם חוזרים, ומתחילה מהומה, ואני משתחרר מהאיומים, כי מגיע עוד פנטום לתוך הזירה, והמיגים כנראה
מבינים שיש כאן איזה, קורה משהו. ואני עושה פנייה רחבה, ואני רוצה לנתק מגע, ויש לי, כשנכנסתי לפני הכוונת, שזה מין מתנה כזאת שבאופן אקראי לגמרי קיבלתי באותו רגע, ואני מתפתה ויורה עליו טיל. זה משהו שאתה כטייס לא מוכן לפספס גם אם אין לך דלק. אני יורדתי, וכשהטיל יוצא ממני לכיוון המטוס, אנחנו חוטפים מכה ומתהפכים על הגב, מי שהיה אחרינו פגע בנו, בכנף, וגרם פגע במאזנת, או התהפכנו על הגב, ואז עוד איזה סיבוב ורבע, ואיכשהו אנחנו מתחלקים בגובה נמוך ומנתקים מגע, חצי נס. לימים תחקרתי את הקרב הזה כהמון טעויות. זה היה הקרב האוויר הראשון שלקחתי בו חלק ממש. הפלתי מטוס, והגעתי לנחיתה על מנוע אחד, ונבהלתי. אני זוכר את זה. התמונה הזאת שאני רואה אותו יורה בי בטווח קרוב, היא לא הרפתה כמה ימים, אבל התגברתי על זה. לא היה גם זמן יותר מדי להערער בזה, כי צריך לטוס ועוד טיסה. אין פריבילגיה לנוח. אז העניין הזה של העיסוק, התחוף, חילץ אותי מהדאגות, הייתי אומר. אחרי כל טיסה יש תחקיר. היה תחקיר לקרב הזה, אבל הוא לא עוזר לך מיד בשביל התקיפה הבאה? תראה, אתה במהלך מלחמה, רק בסופה אתה יודע כמה לא ידעת בתחילתה. אתה ילד בן 22 וחצי, עם ניסיון מבצעי 0. כל יום במלחמה שאתה שורד אותו הוא פרק לימוד. אבל אתה צריך לשרוד אותו. אתה צריך להגיע לסוף היום כדי להפיק את הלקחים. יש כאלה שלא הגיעו לסוף היום. אפילו בשבי, נהרגו. זה קצת מזל. יש דברים שהם מאוד אקראיים, ובגלל זה יכול היה לשתול אותי שם. פגע בך, נכון? פגע. והמטוס יכול לספוג כזו פגיעה ולהגיע לנחיתה? המזל היה שלא היה דלק בכנפיים. אם היה דלק בכנפיים, לא היה מדליק אותנו, ולא היינו יוצאים מזה. צריך גם מזל. אז זאת הייתה גיחה מלמדת מאוד של איך הם מתמודדים עם מטוסים שנופלים עליך בהפתעה, ומה סדר הפעולות הנכון לעשות, והמון בתיק הלקחים שלי היו הרבה דברים שלקחתי מהגיחה. והיו גם גיחות אחרות שבהן חשתי מצוין, התגברתי על החלודה הזאת, או חוסר הניסיון. אחת הגיחות עם איתן פלד, תקפנו שדה תעופה במצרים, צלחיה, אני חושב. בדרך לתקיפה, אגב, הבקר היה לפעמים משתמש במילה אומגה, הוא היה אומר, שימו לב, אומגה, שהמשמעות הייתה שהטייסים שלהם רואים אותם. וההאזנות של המודיעין היו מנפקים את המידע הזה לבקר, והוא היה מעביר אותו אלינו, ואתה טס בגובה נמוך, ברבייה, במהירות גבוהה, והבקר אומר אומגה, ואתה מבין שהמיגים רואים אותך, אתה לא רואה אותם, אבל הם רואים אותך, וכל השאלה היא, האם הם יעצרו אותנו לפני התקיפה, או בתקיפה, או לאחר התקיפה, אבל ברור לנו שלא נמלט מקרב אוויר, בחיסרון. אנחנו ניכנס לקרבות האלה תמיד בחיסרון. הם יהיו מאחור, וכך נתחיל את הקרב, ונצטרך להיחלץ ממנו, להפוך את זה ליתרון, לנתק מגע, אולי להפיל מטוס, להגן אחד על השני. זאת אומרת, כל הדאגות הללו עוד לפניך, כשאתה טס בגובה נמוך, והבקר אומר לך אומגה.
אתה יודע שהגיהינום מחכה. השאלה אם עכשיו או בעוד דקה. גיל, אני רוצה לשאול אותך, אתה מספר לי כאן על קרבות אוויר, וכל מה שמעסיק אתכם, תכף נבדוק את זה, זה איך להפיל את המיגים, ואיך להימנע מהמיגים שיפילו אותך. אנחנו באותו זמן על הקרקע קרבות קשים מאוד, דיברנו על זה גם שהסורים מסוגלים להגיע לכנרת ולרדת. איפה העזרה שלכם לכוחות הקרקע? לבלום את האויב. אנחנו לא היינו עסוקים בקרבות אוויר, אנחנו היינו עסוקים בתקיפות. ואולצנו להיכנס לקרבות אוויר, זה שני דברים שונים. אולצנו מפני שאוימנו על ידי המטוסים שהגנו על הבסיסים. למה תקפנו שדות תעופה? כדי להשיג עליונות אווירית מפני מטוסים. וישאל מישהו עשוי לשאול, למה לא באתם לסייע לכוחות הקרקע? עזבו את שדות התעופה ובואו לסייע לכוחות הקרקע. אבל על מנת לסייע לכוחות הקרקע באופן אפקטיבי צריך להשיג עליונות אווירית, אחרת אתה לא יעיל, מסכן את המטוסים. זה קרה לנו ביום השני והשלישי ברמת הגולן, עשרות סקאיוקים יעידו על כך שלא חזרו לנחיתה, מפני שהם הגישו סיוע לכוחות הקרקע בתנאים ללא עליונות אווירית. יש הרבה סרטים שרואים את המטוסים הללו נדלקים באוויר. סקאיוק היה מטוס שיועד לסיוע לכוחות הקרקע, וזו הייתה משימתו, לא קרבות אוויר. פנטום נועד למשימות עומק. אנחנו נקלענו לסיטואציה הזאת, ולא זו הייתה מטרת הטיסה. היעד היה השדה, סוללות הטילים סביבו, השגת עליונות אווירית כתנאי לסיוע לכוחות הקרקע, זה לא השתנה מאז ועד היום. זאת אומרת, מה שאתה אומר... מאז ועד היום, אני מדגיש את זה, מפני שהיום כשניצלנו את ההזדמנות ותקפנו, עכשיו, לאחרונה, דבר ראשון, את כל המערך שמגן בעיראק ובדרך ובסוריה, כדי לחסוך מעצמנו את היומיים הראשונים, שנאלץ לעשות את זה גם בעתיד. בעצם מה שאתה אומר לי זה שאם הייתי מראיין עכשיו טייס סקאיוק, הוא היה מספר לי על קרבות, על הפצצות ועל סיוע לכוחות הקרקע. סיוע קרוב וחבריי הטובים שלא חזרו, וסיפרתי על קופל ועל שי, הם עשו משימות למנוע מהמצרים לחצות את התעלה לטובת כוחות הקרקע, והם שילמו בחייהם, והרבה טייסי סקאיוק שילמו בחייהם במלחמה הזאת. אז דיברתי על האומגה הזה, שהבקר אומר אומגה ואתה מוכן לבאות, וטסתי עם איתן פלד שהוביל אותי לתקוף שדה תעופה, והיה אומגה, ואחד האנשים צעק לשבור, זה היה לפני התקיפה, והשלחנו את כל החימוש והבידונים, ונכנסנו לקרב אוויר על כורחנו, ושם אני מוצא את עצמי מול מיג עקשן, שמתמודד איתי, כאילו שאנחנו עושים קרב בודדים, ורק שנינו במזרח התיכון, אבל אני כבר יותר מנוסה, ויותר קר רוח, ואני פועל נכון, ובסופו של דבר הוא נשתל באדמה בגלל טעות שלו. אני אפילו לא מספיק לראות בו, אבל יש שלב שבו אני אומר לנווט, הוא לא יצא מזה, והוא אכן לא יוצא מזה, ויש טיסה אחרת עם דני חלוץ, שזכורה לי היטב באור אחרון, אנחנו זוג ממריאים מחצור לכיוון התעלה, זה מרחק עצום, זה פרופיל טיסה מיוחד, והבקר אומר שיש מיגים, והם באים מולנו רביעייה, חולפים אותנו, אנחנו פונים בחריפות, אני מגן על דני, דני מפיל מיג, אנחנו חוזרים לאחור, הבקר אומר יש עוד מטוסים, תסתכלו טוב סביב, זה כבר כמעט חושך,
ואני רואה אותם, זה זוג סוחרואים שתקפו את כוחותינו, מנתקים מגע, ואני נכנס על המטוס שנראה לי האחורי והנווט. אילן לזר אומר לי, רגב, יש עוד אחד מימין לנו, אני רואה כאן מימיני סוחרוי קרוב, אני עושה תרגיל, נכנס אחריו ויורה ומפיל אותו, וזה כבר חושך. אנחנו חוזרים לחצור, זה כל כך חשוב שאנחנו אפילו לא יכולים לעשות פס מעל הטייסת, גלגול ניצחון. מצד אחד זאת הפלת מטוס מסודרת, לא כמו הוא בסוריה שהייתה בתוך בלגן הקרב, כאן זה היה כמו בספרים, ואין לי תחושת סיפוק. אני שואל את עצמי למה זה לא קורה, למה אני לא שמח יותר, ואין לי הסבר לזה. אולי כי זה היה קל ממה שצפיתי, אולי כי הם היו במנוסה ואני בעצם הפרתי את מנוסתו ויריתי בו מאחור, הוא לא ממש נלחם, למרות שאת רוב המיגים מפילים ככה. נגיחות, שתי דוגמאות לגיחות מתוך המלחמה. אני רוצה רגע לסכם. אנחנו איבדנו ב-19 ימי לחימה 7 אנשי צוות אוויר, 14 בשבי, 14 מטוסים נמחו, והפלנו 32 מטוסים. טייסת מיראז' ממוצעת הפילה 40-45 מטוסים. מיראז'. זאת אומרת, אלה מספרים מאוד גבוהים לטייסת פנטום, ונשאלה השאלה, בדיוק השאלה שאתה העלית, איך יכול להיות שהפלתם כל כך הרבה מטוסים, והתשובה הייתה אלה. מטוסים שנקלענו איתם לקרבות אוויר בעיקרו, ולא מטוסים שהפלנו בפטרול מוקדם על מנת ליירט אותם. האם טייסת 201 ססה אלי קרב? איבדתם הרבה מטוסים? עלתה שאלה כזאת? האם לא שמתם נכון את הקו בין הסיכון לסיכוי? יש טייסות שלא איבדו מטוסים? גם לא הפילו מטוסים. מה נכון יותר? היה ויכוח בטייסת. אתה תוקף שדה, אתה רואה את המיגים, אתה יכול לנתק מגע, האם אתה מושך לקרב אוויר או מנתק מגע? היו טייסים שאמרו מיג בוער מעל שדה, זאת ההרתעה הטובה ביותר, את החורים במסלול הם מתקנים באותו יום. מיג בוער מעל שדה, זה הדבר שאנחנו צריכים לשאוף אליו אחרי התקיפה. אז טייסת 201 נודעה כאחת שססה אלי קרב, והיו ויכוחים, זו הייתה מדיניות טובה או לא טובה. פגשנו את בני פלד, מפקד חיל האוויר אחרי המלחמה, בתחקיר. אני לא יודע אם זה היה בחצור או בתנוף, אני נכחתי שם. כאחד הטייסים שלקחו חלק במלחמה, והייתה התרעמות כלפי בני פלד על הקלות הבלתי נסבלת שבה הוא השליך את המטוסים משדה הקרב שלא הותאם להם. כל הסקאיוקים האלו וגם פנטומים. על הבזבוז של האנשים לכאורה. ובני כעס, העדים ורתח ואמר, ככה הוא עשה, תקשיבו לי כולכם, אני קניתי לכם פליין ומשקפיים ושעון, ואני מבטיח לכל אחד מכם לוויה מכובדת.
ככה אמר בני פלד. אל תבלבלו את המוח. וזה משפט שיש לגביו תגובות כשאני מספר אותו, ואני מבין למה התכוון בני פלד במלחמה ההיא, וזה מתחבר לשאלה שלך על השריון, שספג אבדות נוראיות, ולא שאל את עצמו אם להסתער או לא, הבין שזו חובתו, וכך גם בני הרגיש לגבי חיל האוויר. יש מצבים שצריך לשלם את המחיר. הסתיימה המלחמה ואני נשלחתי להדריך בבית ספר לטיסה. איתן בן אליהו קיבל את הטייסת, ואני חושב שכמדיניות הוא רצה לפזר אותנו קצת. הייתה תחושה אחרי המלחמה של שמענו עליכם כלפי הממסד, והייתה אווירה של חוסר משמעת. ואיתן רצה לבנות את הטייסת מחדש. ולכן הוא שלח את אנשים בני גילי להדריך בבית ספר לטיסה, זה היה מאוד חשוב שאנחנו לא נפריע, בוא נגיד ככה. ואני התמניתי להיות מדריך ראשי בבית ספר לטיסה. אהבתי את ההדרכה. הייתי ותיק, מנוסה מאוד. נהניתי מזה מאוד. אני קצת הקדמתי. הסבב הראשון שלי היה בבית ספר לטיסה כמדריך, ורק בסבב השני הייתי המדר של בית ספר, ואז בשנת 76 החלטתי להשתחרר. הייתי רווי מהממסד, לא רציתי להישאר שם. וניסו להשפיע עליי להישאר, וכבר הגיעו מטוסים חדשים, ואני לא רציתי. והשתחררתי מהשירות, ורכשנו כאן את המשק, ועסקנו בחקלאות. נולדה ביתנו הראשונה, כך הייתי משוחרר 7 שנים מהשירות. גיל, אתה משתחרר ב-76. כן. למה אתה משתחרר בעצם? תראה, יש בי משהו שהוא נון-קונפורמי. זה מלווה אותי כל חיי. אני לא אוהב את הממסד, אני לא אוהב שאומרים לי מה לעשות, אני לא אוהב מסגרת. אני עודף את זה. ואחרי המלחמה זה התחדד הרבה יותר, מפני שחשתי שהממסד שדה. ואלה שחשבתי שיודעים לא יודעים. והטלתי ספק בקבלת ההחלטות בקרב הדרג הבכיר בחיל האוויר. כן, גם אני חשתי שמה שנאמר בשיחה עם בני פלד, הזילות הזאת אל מול, אתה יודע, חיי האדם. וחשבתי שאפשר לנהל את הדברים אחרת, ולכן אמרתי, אני לא רוצה להיות חלק אינטגרלי משירות הקבע הזה. אני אטוס במילואים, שם אני אממש את אהבתי לטיסה. ואעשה דברים אחרים, ואפילו לא ידעתי מה. וזה לקח לך 3 שנים, בין 73 ל-76? לא, אני הייתי חתום. אני הייתי חתום מראש עד 76, לא יכולתי להפר חתימה. שנות ההדרכה היו חלק מהעסקה. היו אנשים שהלכו להדריך לפני שהם טסו על מטוסים מסוג פנטום ומיראז' ורק אחר כך, לא כולם הגיעו לזה. אז
מהבחינה הזאת, אני מילאתי את חלקי, חשתי רווי, ומאחר וטעמתי מלחמה ולא קלה, ואיבדתי המון חברים, והתפכחתי מהרעיון שמלחמה זה דבר טוב לכאורה, או נממש את כל מה שחלמנו עליו, מה שרצינו לפני, לא היה אחרי. אחרי היה תחושה של חבל, חבל. חבל על האנשים, חבל שככה זה קרה, חבל שנהרגו. זה היו הרבה מדי, ואני הייתי זקוק לעברור כזה. באמת לא ידעתי מה לעשות, אז שנה עבדתי במשק של ההורים של נורית, הייתי רפתן, במלוא מובן המילה. חליבת בוקר, חליבת ערב, ירק, מזון, תערובת, רפתן לכל דבר, עם גיסי, עבדנו יחד. ובשנה השנייה חבר טוב הציע לי לעבוד איתו להקים מבנים טרומיים בכל הארץ, וכך עשינו בסיני, עבדנו על הגג של העירייה ברפיח. ואז קנינו את המשק, וגידלנו ירקות. ופרחים לייצוא, מבוקר עד ערב נורית ואני, בלי פועלים, היינו צריכים להחזיר חובות, אלה היו שנים לא קלות. עם הרבה דאגה כלכלית, לא היה לנו אוטו, נסענו על וספה. פעם אחת הלכתי למילואים ונורית סחבה את הארגזים של המלפפונים, וזה כבד, והיא הייתה בהיריון והיא הפילה. חזרתי הביתה וזה היה נורא. ונסענו לחדרה, וזה היה יום קשה מאוד, ששילמנו מחיר על העבודה הקשה. אבל נולדה לנו בת. נולדה רותם, ורותם הייתה האור, היום המאושר בחיי. שהיא נולדה. אין יום שאני יכול לדמיין שהיה מאושר מהיום הזה, כיום בודד. האיש מילואים טסתי בשלג. מלחמת לבנון הראשונה, תקפנו סוללות טילים, תקפנו מתחמים, לא הפלנו מטוסים, היינו קו שני. ככה מצאתי את עצמי עם הפנטום, לא בכותרות. הוא עדיין היה המטוס מוביל בשלג? הוא היה המטוס שהוביל את התקיפות, בעיקר את מערך הטילים. הפנטומים השמידו את מערך הטילים הסורים, זה הפנטומים. מזכיר מבצע צו? בדיוק. אני לא השתתפתי בטיסות האלו, כי לא הייתי קשיר לנשק הזה בכלל. אז אני השתתפתי בסיוע לכוחות הקרקע. באחת הגיחות אני זוכר מכוון מהקרקע נתן לי הוראה להפציץ איזה צומת, ואני לא ראיתי, לא היה לי בדיוק ברור על איזה כוחות הוא מדבר, והוא אמר תכסח את הצומת ואת כל הבתים מסביב, ואני לא אהבתי את זה, ולא הסכמתי. לא הסכמתי לכסח את כל הבתים מסביב, חזרתי עם החימוש, נחלנו עם הפצצות. אפשר להתווכח. איזה טייסת אתה עדיין 201 כל הזמן, כן. ובאמת שלג זכורה לי כשבוע מילואים פחות או יותר, אינטנסיבי ולא יותר. אני לא זוכר התרגשות יתרה במלחמה, במבצע הזה. ולאחריה יום אחד ביקר אותי כאן דני חלוץ, הוא היה כמוני אזרח משוחרר. הוא בא לביתי כאן, ישבנו בסלון, הוא אמר לי זיגי, שמת לב שאנחנו כבר קו שני? לא קו ראשון במטוסים, יש F-16, יש F-15. מה אתה אומר? שאל אותי. אמרתי לו, זה לא נוח לי, אנחנו רגילים להיות בחזית בחוד.
אז הוא אמר, מה דעתך שנחזור לשנה לשירות? נעשה הסבה ל-16 ונחזור לענייננו. הוא היה קבלן בניין באותם שנים, חלוץ. אמרתי לו, אם אתה חוזר, אני חוזר. לקח קצת זמן, הקפאנו פה את המצב, הוא הקפיא את המצב אצלו וחזרנו. ונשארנו. חזרתי להיות סגן מפקד טייסת, כי ראש להק כוח אדם דאז אמר לי, רגב, אני מבין שאתה רוצה לטוס 1016, אבל מה שנחוץ לנו עכשיו זה סגן מפקד טייסת. הייתה תקופה שמטוס עלבי שאב כוחות רבים לתעשייה. אמרתי לו, בתנאי שאתה מבטיח לי שאחרי שנתיים סגן מפקד טייסת, 201. הוא אמר לי, אתה תסרב להיות סגן בטייסת שלך, הוא פיתה אותי. מי היה מפקד הטייסת? חיים גופן, שהיה בין הקורס שלי. לא נוח להיות סגן למישהו שהוא בגילך. לא באתי בהתלהבות. אבל הוא היה בטח, הוא לא השתחרר, הוא... מחיים המשיך, כן. ואנחנו ידידים טובים, והמערכת יחסים הייתה מצוינת, אבל אני שונא להיות סגן. זה נוגד את העצמאות שלי, ואני לא אוהב את זה. אבל נקראתי לדגל, ותחת הבטחה שאחר כך אני אעשה את הסבה ל-16, הזכרתי. והייתי שנתיים, סמ"ט א', סגן מפקד טייסת. ובתום התקופה באתי שימלאו את הבטחתם. ואז אמרו, רגב, צריך מפקד לטייסת 201. ואתה האיש שמתאים. ואתה לא יכול לסרב לתפקיד כזה. ואנחנו נדחה את ההסבה ל-16. וזו דילמה גדולה. כן. חזרתי הביתה ואמרתי לנורית שאנחנו כנראה נשאר בצבא. ומכרנו את הטרקטור, ואת החממות, ואת הציוד, וגרנו בחצור, וסיימנו את פרק החקלאות. לקחנו את רותם, הייתה בת שנה, בת שלי, והיא מסכנה, הרעש בבסיס היה בלתי נסבל, מטוסים המריאו כל היום, אני חושב שהיא חטפה מזה ממש שוק. ומוניתי להיות מפקד 201. הטייסת שלי, בחצור. הדגשים ששמתי בפיקוד על הטייסת היו על תוצאות. מאוד חידדתי את זה. בלי סיפורים. אנחנו נמדדים בתוצאה. גם באימונים וכמובן במבצעים. ותירוצים נשאיר לאחרים, אמרתי, לא לנו. ומקצוענות שמחוברת לתוצאות. ומבצעיות, כי היו הרבה פעמים מבצעים בתקופה הזאת בלבנון. הייתה לנו מערכת לייזר, פצצות לייזר ומצייני לייזר על המטוס, וחימוש מאוד מדויק, היה חדשני אז, וקיבלנו מטרות כאלה. בית, מבנה, בתוך כפר, בתוך לא עוד הפצצות הפשוטות. ואני הקמתי נבחרות. לימים שיניתי את העמדה הזאת. נבחרות זה אומר, אני על האפס. אני לא רוצה שבפעמי מבצעים מפקד חיל האוויר יתקשר אליי ויגיד לי, רגע, איך לא דייקתם בזמנים, לא פגעתם בבית הנכון. אני אמרתי, אני טלפונים כאלה לא הולך לקבל. וייאשתי, כמובן את עצמי, אבל את הטייסים הטובים ביותר בפעמים ממנו. והיו לי סגנים
בפיקוד על הטייסת היו לי סגנים מעולים שבמעולים. מזל, לא אני מיניתי אותם. הם מונו ותפקדו תחתיי והם היו טייסים מצוינים. ונהניתי מכוח אדם מאוד איכותי. ולימים הבנתי שזה הדבר הכי חשוב שמפקד צריך לעסוק בו. האנשים שלו, האנשים הטובים ביותר, עליו לבחור את הטובים, ולטפח אותם ולהביא אותם למיצוי המרבי שלהם. זאת הייתה אידיאולוגיה שלמה שעמדה לנגד עיניי. ואני חושב שהנחלנו, או בתקופת פיקודי, הנחלנו גאוות יחידה יוצאת דופן לטייסת. אני בתקופת פיקודי רציתי שכל מי שטס בטייסת 201 יחוש שהוא מיוחד ויחוש גאוות יחידה ורצון אז להשתייך לחבורה הזאת שנקראת 201, האחת. ושמנו שלט גדול בכניסה לטייסת, עשינו איזה עסקה עם שלטי הבודי, שלט גדול והיה כתוב עליו להסתכל בגדול. ואנשים תמיד אמרו לי, רגע, מה אתה מתכוון להסתכל בגדול? אז אמרתי, תבואו לטייסת ותראו את האווירה ותבינו את הרוח. אתה יודע, לאחר טיסות לילה למשל, הסתיימה המשימה, נחתנו בשלום, הלכנו לשתות בירה. כולם. ולא בכל טייסת עושים דברים כאלה. אני רציתי להחזיר משהו מהאווירה שהכרתי כשאני הייתי צעיר. זה היה חשוב לי. כי כשאני הייתי צעיר בטייסת, היה מקובל לעשות מסיבות ריקודים עד הבוקר. ולשתות. לא שיכורים מתגלגלים על הרצפה, אבל שמחה אחרת. שקשה להגיע אליה בסוף יום עבודה רגיל. זאת אומרת, המעבר הזה מיום עבודה רגיל, יום בטייסת מסתיים מאוחר. זה ongoing, טייסת זה משהו שלא נעצר לשנייה אחת. גם בלילה המכונאים מחמשים, המכונאים מתחזקים. מפקד טייסת עושה סיבוב. הייתי הולך לראות, לפגוש אותם, מתחת למטוסים שכולם כבר הלכו הביתה, הייתי עושה סיבוב כזה בדתקים, לשאול מה נשמע. כשהייתי נוחת מטיסה, תמיד הייתי נשאר איתם לסיגריה, הם ידעו את זה. הם היו לי, רגע הכנו את הקפה. והייתי יושב איתם, ישנתי המון בתקופה הזאת. היום אני לא מעשן, אבל אז לא ראו אותי בלי סיגריה. והמכונאים רצו שאני אספר להם מה היה באוויר, מה טסנו. אתה יודע, הייתי מחובר אליהם מאוד. ואת האווירה הזאת של משפחתיות, ושבאש ובמים, ושיש מקצועיות, ואנחנו מפרידים, אנחנו מקצועיים באוויר, אנחנו פועלים במדויק, אנחנו עומדים במשימות, לצד, אנחנו יודעים לשמוח, אנחנו יודעים לרקוד, אנחנו יודעים לשתות, אנחנו יודעים לשמוח. היה בעיניי, בקומבינציה הזאת, זה היה יעד מבחינתי. והיום אם תראיין טייסים צעירים שהיו בתקופת פיקודי, הם יגידו לך את זה. הייתה תקופה מאוד זוהרת בחיים שלהם. תקופה שהם חשו שהם מורמים. ולדגש אני נתתי. אהבת הטיסה והחברותה הזאת ביחד. וכמה אירועים שחרוטים היטב מהתקופה הזאת של הפיקוד. אירוע אחד היה אסון שבו נהרג טייס במשימת אימונים, עקב תקלה טכנית.
זה היה כרעם ביום בהיר, שנה לפיקודי על הטייסת בינואר, ממש כמו בימים אלו, 8 לינואר, בגיחת אימונים רגילה בגובה נמוך, הטורבינה של המטוס נשברה וקרעה את מכלי הדלק והמטוס נדלק תוך שנייה, והאש הייתה כל כך עזה שהיא המיסה את צינורות הגזים של כיסא המפלט של הטייס, והוא לא נחלץ, והנווט יצא שרוף כולו, פגוע אבל חי. הטייס לא יצא מהתאונה הזאת. הייתה מכה שלא, אתה יודע, אתה רץ קדימה ויש לך חזון ויש לך תוכניות, ואתה רוצה לעשות כל מיני דברים שתיארתי לך, ופתאום הדבר הזה היכה בנו. למזלי המשפחה, משפחת ברימר, הטייס קראו רביב ברימר, מאיילת השחר, משפחה מופלאה. אתה יודע, אני כאילו מאחל לכל מפקד שאיבד חייל או קצין תחתיו, שהמשפחה השכולה תהיה כמו משפחת ברימר, כי הם היו נשגבים בהתנהגות שלהם כלפינו, כלפיי, מפקד הטייסת שבנם נהרג תחת פיקודו. יכול להגיד, תקלה טכנית, נכון, עדיין, אתה האיש. והם קיבלו אותנו בחום, ועד היום אנחנו לא מחמיצים, יום הזכרה, בקרוב יהיה. זה היה ב-86, כל השנים הללו אנחנו פוקדים את המשפחה ביום הזיכרון לבן, כי הם אנשים מופלאים. היו לי במהלך הטיסה הרבה אירועי בטיחות, לא נטשתי מעולם את המטוס, לא נזקקתי לנטישה, לא באימונים ולא במלחמה, אבל היו אירועים שחלקם היו מסמרי שיער. בצעירותי מאוד הייתי בסחרור עם הפנטום הזה, שזה היה חריג, יצאתי ממנו, הייתה טכניקה ונחלצתי וזה בסדר, זאת אומרת, והיה לי אירוע ביום העצמאות מעל ירושלים של תקלה בהגה הגובה, המטוס התפרע למעלה ואז הוריד את האף בפראות. הייתי בטוח שעוד שנייה אני נוטש אותו ומשכתי בהגה עד הסוף בכל הכוח ועזבתי. והמטוס עוד המשיך לעשות כמה תנועות, הקהל היה בתוך הקו שהתרסקתי. זה היה יום עצמאות, באנו בשלישייה מעל הפינה של הכותל המערבי ומשכנו במבערים למעלה, וכל הירושלמים הריעו ושם זה קרה. כמו תוך כדי מטס של יום העצמאות? אובדן שליטה כזה. והייתה תקלה בצילינדר הגה הגובה, הוא נתן פקודות משל עצמו, וזה התרסן והקטנו מהירות והצלחנו להגיע לנחיתה. זה היה אירוע חמור, אבל יצאנו ממנו. אז הנווט החזיק מצלמה והתפרקה באוויר, כמובן מהג'י, מהפראות שהמטוס התנהג. פעם מכונאים עשו פעולת החזקה ושגו במצב האפס של הגה הגובה, ואחרי המראה המטוס הרים את האף בצורה פראית, ונכנסנו לענן בלי שליטה. וכבר הודעתי שאנחנו נוטשים עוד שנייה, והיה לי נווט מצוין, לוי, והוא אמר לי, רגב סגור מנוע, נתן לי את צד זהב, והפחתנו את המנוע, ואז האף של המטוס לאט ירד לאופק, והצלחנו להשתלט עליו, ועשינו הקפה ארוכה בפאנל מאוד שטוח, והצלחנו לנחות, והקצין שעשה את פעולת ההחזקה נכנס לכלא, לא אני שפטתי אותו, שפט אותו מפקד הבסיס.
מפקד הבסיס אמר לי, רגב, אתה לא יכול לשפוט אותו, כי אתה תרחם עליו. עם מי היה מפקד הבסיס? יואל פלדשו. הוא שפט אותו, הכניס אותו לכלא, ב7 ימים, קצין זה לא דבר שגרתי, אבל זאת הייתה טעות מקצועית חמורה מדי, כמעט נטשתי מטוס. בערב הלכתי לבקר אותו, לעודד אותו. אבל האירוע הכי חמור שהיה, היה ביום אובך. טסנו 3 פנטומים נגד זוג F-16. ככה היה מקובל, הם היו טובים יותר, אז הם 2, אנחנו 3. והיה מקובל להרים טלפון למפקד המבנה של הטייסת שאתה נלחם מולה, כדי לתאם דברים. כשהרמתי טלפון הסתבר שזה מפקד הטייסת שם, ואני מפקד הטייסת פה, ואנחנו הולכים לקרב אוויר באימונים, אבל אתה יודע, אמרתי לך כבר שאנחנו סננו את המיראז'ים יותר מאשר את הסורים, באימונים. אף טייס לא אוהב ליפול בקרב אוויר אימונים. אחר כך אתה לא ישן כמה לילות. אז כשהרמתי את הטלפון, הסתבר שזה יהודה קם, חבר טוב מאוד שלי, הוא מפקד הטייסת, אז התלוצצנו. ויהודה אמר, אנחנו נקרא לכם את התחת, ואני אמרתי לו, אנחנו נקרא לכם את התחת. בהלצה ככה, אבל יש מתח. איזה טייסת? 117, F-16, טייסת 117. ויצאנו לקרב, הייתה לנו טקטיקה של, בשלישייה של בודד קדמי וזוג אחורי, ואנחנו באנו בבלוק הנמוך, בלוק הגובה הנמוך, הם באו בגובה, אנחנו באנו מכאן, והבודד מבצע יירוט משיכה על הזוג, עליהם, ומאלץ אותם להתייחס אליו. ומאחר והם מתייחסים אליו, אז הזוג האחורי שלנו נכנס מולם ליתרון. לא נסבך יותר מדי, אבל זו הייתה הטקטיקה שלנו. ואני הייתי הבודד הקדמי בשלישייה שלנו, ועשיתי יירוט משיכה, ושני מטוסי F-16 זיהו שהזוג שלי הוא מרוחק מאוד ממני, והם יכולים להתעסק איתי עד שהזוג יגיע. הייתה טעות, פתחנו מרחק גדול מדי ביני לבין הזוג שלי, הבני זוג שלי. בקיצור, הם טיפלו בי כהוגן, ומיד הייתי בחיסרון מלא בקרב. F-16 יושב עליי, היה לי נווט בשם גוטמן, היה לי ברור, אני רואה את ה-F-16, אני רואה שעוד שנייה אחת הוא יורה בי בתותח, זאת אומרת, זה מצב שאני צריך לעשות איזושהי פעולה מאוד אגרסיבית, למנוע ממנו לנהל את הכוונת כמו שצריך, ואני מחכה שגוטמן ייתן לי את ההוראה לבצע את התעלול הזה, כפונקציה של הטווח, כי הוא סוגר עליי את הטווח, וגוטמן אומר לי, רגב, שבור זה לעשות משהו, ואני עושה, והמטוס הזה מודיע לי שהופלתי. כשאתה מופל בקרב, אתה יוצא דקה מהמשחק וחוזר. ואני כעסתי נורא על גוטמן, ואמרתי לו, מאוחר. כאילו, הוא נתן לי את ההתראה באיחור. אמרתי לו, גוטמן, מאוחר. ואני מיישר כנפיים ומתרחק לדקה. ואני מתרחק מהקרב, ואני מנסה לשמור קשר עין, כדי שכשאני אחזור לקרב אני אהיה אפקטיבי, כי השארתי 2 פנטומים ו2 F-16, עוד שנייה הקרב הזה מוכרע. אני מתרחק, יש לי הרגשה טובה שאני מאוד מהיר, נוסק למעלה. התחושה היא שאני נוסק כלפי מעלה, מהיר, עם פוטנציאל, וגוטמן אומר לי, רגע, שים לב לגובה. ואני אומר לעצמי, מה הוא מבלבל את המוח? איזה גובה? אני נוסק, אין לי שום בעיה של גובה. יש גובה מינימלי שעשור. אבל אני מסתכל על מה הגובה. כי הוא אמר, ואני רואה שהוא בכלל לא במקום שהוא אמור להיות. הוא
כבר מראה 9, זה מתחת לגובה הקרב. כבר אסור לי להיות בגובה הזה, אני נמוך מדי. אבל הבול, מה באופק המלאכותי, מראה שאני בכלל בצלילה. אני לא נוסק. אני צולל. אני מסתכל על הבול, אני לא סתם צולל, אני צולל הפוך. אני הפוך, צולל לים, במהירות איומה, בזווית תלולה. ולא מה שחשבתי שאני. אז גלגלתי את המטוס, ובשתי ידיים משכתי את ההגה בכל הכוח, ועשינו את כל הג'י שמה ג'י מראה, כאילו הוא מראה עד 12G, המחט הגיע לקצה, ואני נענק עם גוטמן, ואני מושך, ואנחנו יוצאים בגובה 1500 רגל מעל הגלים בים, ככה, כל העניין לקח 2-3 שניות. אנחנו יוצאים ומתנשפים ככה, ואני מרמים את הראש למעלה ורואים את המטוסים מתקוטטים, הם לא יודעים בכלל מה קרה. הם לא יודעים שהייתה פה דרמה. אני הפכתי ים ושמיים. סוג של ורטיגו? אובדן התמצאות. קלאסי, אובך. צללתי לים, הייתי בטוח שאני נוסק לשמיים. משהו התהפך לי בתעלול הזה, בתרגיל שעשיתי למנוע את ההפלה, תוך כדי כך התהפך לי. כשהתרחקתי, לא התרחקתי למעלה, התרחקתי למטה. והלבט מודע לזה מהרגע הראשון? לא. רק כשהוא אמר לך שים לב לגובה? הוא הייתה גובה. אני חושב שהוא היה כמוני הפוך. אני חושב, הוא לא יודע בזה, אבל לדעתי הוא, כי אחרת הוא היה אומר לי הרבה יותר מוקדם. כשהוא אמר לי זה כבר היה גם במצב מסוכן, אבל הוא ראה את הגובה. אז אני אומר לו, גוטמן, הצלת אותי. הוא אומר לי, הצלתי אותנו. אני שואל אותו, אתה רוצה לחזור לקרב? אתה יודע, רציתי להחזיר לעצמי קצת את כבודי הרמוס. בציניות כמובן, איזה לחזור לקרב. גוטמן רוצה לחזור לקרב, הם לא יודעים בכלל. לא, מה, אני לא אגיד, בוא נלך הביתה. זה היה קשה. גם כי לא הבנתי באותו רגע מה קרה, לא הבנתי. וגם כי צריך לעמוד ולהסביר. אתה יודע, אתה מפקד הטייסת, כמעט נהרדת. אין פה אשמה. זה מצב שיכול לקרות, והיו מטוסים שאיבדנו ככה ולא ידענו. שם, בים. היו פנטומים שאיבדנו. בים. ולא אמרו מילה. כמו שאני לא אמרתי מילה. לא הוצאתי החוצה בקשר משהו, לא הספקתי אפילו. ואחרי זה יש תחקיר, ומפקד הטייסת מספר מה היה? ברור. ואני הלכתי הביתה ועוד לא הבנתי מה קרה. עוד לא הבנתי מה קרה. הבנתי שאני מצאתי את עצמי במצב. ולא יכולתי להירדם בלילה, וזה העסיק אותי, ואז אמרתי, אני הפכתי. שמיים וים. ברגע שפענחתי את זה, זה נתן לי הקלה. סיימתי את התפקיד כעבור 3 שנים, עשיתי קדנציה מלאה. הייתה לי תחושת סיפוק מאוד גדולה בסיום התפקיד, עשו לי מסיבה ענקית. כל התעלולים של הטייסת הגיעו לעמדת המראה, ששם נערך טקס החלפת הפיקוד, הם באו עם מכוניות עתיקות, משוחזרות כאלה, מפוארות, שאחד מהטייסים, זה היה ההובי שלו, ופרסו שטיח אדום, ואני הלכתי ככה
נפרדנו. איזה שנה אנחנו מדברים? מתי עזבת אותו את העסק? היה 87. זה היה טקס שלא הכירו בחצור עד אז. סיימתי את התפקיד וסוף סוף מילאו את בקשתי מאז שנת 83 בסיכום ההוא, והלכתי להסבה ל-F16 ברמת דוד. זו הייתה תקופה שחזרתי אחורה בשנים לגיל 20, מטוס אחר לגמרי, ומהנה מאוד, ותענוג אי אפשר לתאר את ההנה שנהניתי בחצי שנה הזאת שלמדתי לטוס על F16, והמשכתי לטוס עליו אחר כך המון שנים כמובן. F16 זה אמירה שלא, שפספסת. בדיוק זה, רק יותר טוב כמובן, חזק יותר ומשוכלל יותר. כל הפוזיציה, סטיק בצד ימין, הסטיק הוא חשמלי, ואתה יושב חצי שוכב, וזה מאפשר לך לבנות המון ג'י, עומס על הגוף, אין שום בעיה, פונה, המטוס הזה פונה. פנטום, הבעיה של הפנטום הייתה שהוא פנה בצורה נורא מגושמת, הוא עשה מעט מעלות בשנייה, F16 הזה, חלום של טייס המטוס הזה, וחלומי הוגשם במובן הזה, ואז שלחו אותי להיות מדר בית הספר, כי אהבתי הדרכה כמו שסיפרתי. בית ספר לטיסה יום אחד באו אליי בריצה מדריכי לימודי הקרקע, ואמרו לי, חניכים העתיקו במבחן וצריך להדיח אותם. הייתי מדריך ראשי, באו אליי, אני פוסק אחרון. אמרתי, מה זאת אומרת העתיקו במבחן? אמרו לי, העתיקו, אמרתי, איך יודעים שהעתיקו? אבל מבחני כבוד. אתה יודע, הם יושבים. אז הם אמרו לי שהלשינו. אז אמרתי, הלשינו? זה חמור מאוד. תשלחו אליי את החניכים האלה. התייצבו מולי 3 קיבוצניקים, נבוכים. זה היה מבחן מבנה מטוס. אמרתי להם, מה קרה? מבנה מטוס? לא, זה מתמטיקה מסובכת. אמרו לא, העתקנו, דיברנו. אמרתי, טוב, יש לכם יום אחד, לכו לחדר, תלמדו, ויהיה מבחן חוזר. שלחתי אותם. 3 סיימו קורס טיס, אחד מהם הגיע לדרגת תת-אלוף. כל פעם שפגשתי אותו, אמרתי לך, זה פה. אתה זוכר, נכון? אתה יודע מה זה מזכיר לי? מתחילת הרעיון, שאתה הרימו לך את הדפים לעתיד. לא, יש לך ראייה טובה. אני כמדר זכרתי את הקשיים שהיו לי. ונתתי סיכויים לאנשים בצורה הוגנת. אבל אני חושב שהמהלך הכי חשוב שקרה בתקופה הזאת, היה ששינינו את מדיניות בית הספר, בהכוונתו של מפקד חיל האוויר, אבי ובינו, שאמר, אנחנו ממיינים יותר מדי ומדריכים מעט מדי. ואנחנו ממיינים תקופה ממושכת מדי בקורס, במקום ללמד לטוס. ולכן אנחנו נסיים למיין בנקודה הרבה יותר מוקדמת, ומכאן נלמד אותם לטוס, בהנחה שמסיימים קורס טייס. אנחנו אימצנו בתקופה שהייתי מדר ומפקד בית הספר לטיסה יחד, אימצנו את התפיסה הזאת של להראות לחניכים את מצבם, להראות להם את התיק, ללמד אותם לטוס. ואמרנו למדריכים, הם בידיים שלכם, תלמדו אותם לטוס, אל תמיינו אותם, מיינו אותם כבר. הם מסיימים את הקורס, אתם תדאגו שהם יסיימו ברמה הגבוהה ביותר. ואני זוקף לזכותי את המהלך הזה, את המדיניות הזאת ששינינו. כשהגעתי על 201 נולדה ביתי השנייה מאיה, בחצור כבר,
וכשהייתי מדע חצרים נולדה ביתי השלישית נועמית, יש לי 3 בנות, 1 נולדה במושב, 2 נולדו בבסיסי, ובאופן מפתיע מפקד חיל האוויר קרא לי ואמר לי שהוא רוצה שאני אפקד על בסיס נבטים. זו הייתה קפיצה מאוד גדולה, 2 תפקידי סגן אלוף, להיות מפקד בסיס, ולהתקדם לדרגת אלוף משנה כמובן. שמחתי מאוד. זה היה בסיס חדש אז נבטים? לא היה כבר לא היה חדש? לא, כבר לא היה חדש, אבל הוא היה עדיין בסיס שלא השלימו את התשתיות שלו. והוא היה רחוק, ולא כולם רצו לשרת רחוק, ובאותם שנים נשים כבר עבדו. ולטלטל נשים ממקום למקום כבר לא היה פופולרי, וחלק מהאנשים לא הסכימו. ומדיניות מפקד חיל האוויר הייתה שמפקד בסיס גר בבסיס, ולי לא הייתה בעיה את זה. לגור בבסיס, ודאי. ושמחתי, ובנבטים שמתי דגשים דומים לפיקוד על הטייסת, בעיקר גאוות המקום, כי לא היו שם פנטומים, לא היו מטוסים מתקדמים, היו סקאיוקים אז. והאנשים חשו לפעמים בצד, והבסיס לא הושלם, ונלחמתי בכל דיוני התקציב על קידום תשתיות הבסיס, וגיאור ארום שהיה ראש מטה חיל האוויר, הלך איתי, וסייע לי במימון, והקמנו את חדר האוכל החדש, והקמנו את המוסך החדש, והשלמנו כל מיני תשתיות חשובות, ואנשים הזדקפו, והייתה תחושה של גאווה, והקמנו אמפיתיאטרון בכוחות ידינו, הבאנו מין אבנים מיוחדות מחצרים שנותרו עוד מהאמריקאים, ובנינו אמפיתיאטרון בנבטים בכוחות עצמנו, עם החיילים, וכולם לקחו חלק, זה היה שבוע שכולנו התעסקנו בבנייה הזאת, וכשהוא הסתיים, הבאתי את להקת אתניקס שהייתה בשיאה ורקדו שם עד הבוקר. עוד היום אני פוגש אנשים מנבטים ואומרים לי, רגב, איזה שנים, אלה היו שנים של המון גאוות יחידה בנבטים, ותחושה שאנחנו משהו מיוחד. 2 מאוד אינטנסיביות, שבסיומן אביו קרא לי, היה עוד משהו מיוחד בנבטים. האמריקאים היו פורסים לשם עם טייסות, ואז פתאום ראית הרייר שממריא אנכית, וכל מיני מטוסים שלא הכירו, וכל חיילי הבסיס שפשפו את האנגלית בשביל, אתה יודע, כי הם פגשו אותם, את האמריקאים, הייתה אווירה כזאת של חוץ לארץ. מאוד מיוחד היה תקופות שפרסו האמריקאים לנבטים. כמה טייסות? אני הייתי צריך להשגיח שהחיילים שם לא התעסקו עם החיילות שלנו. הם שתו בירה בערב. והקמתי מין משטרה כזאת בבסיס, שהתפקיד שלה היה לוודא. בסוף הקדנציה הייתה מלחמת המפרץ, וגם על זה ניצלתי את זה ליצור ייחוד. ואמרתי לאנשים בבסיס, אל תשימו ניילונים, אתם לא צריכים, אנחנו לא באזור מאוים. תזמינו את המשפחות שלכם לבסיס. כל הבסיס התמלא במשפחות, מהמרכז שבאו, כאילו, אצלנו זה אפשרי, לא צריך לאטום חדרים. לקחתי סיכון קטן, אבל יצרתי גאווה ענקית. באמת לא קרה שום דבר, ולא נפלתי לך ליד הרד, הוא לא היה היה טיל עם בטון בפנים. ואנשים חשו שהם מיוחדים,
בואו לנבטים. זה היה נבטים. אגב, אני חושב שאחרי שבוע שנכנסתי לתפקידי, יצרתי את הסלוגן, נבטים בלי לבטים. על כל אלה שלא ידעו אם הבסיס הזה יושלם בבוא היום או לא. היום נבטים, זה הבסיס האסטרטגי, הכי משמעותי בחיל האוויר. אני שמח על החזון שהיה לי אז, בהתעקשות להשלים תשתיות ולא לוותר. כי הוא הגיע לאן שהוא הגיע היום, ואני הייתי אחד ממפקדיו, בכל זאת. אבי הוא קרא לי ואמר לי, תראה רגל, אתה חסרות לך 7 שנים. חקלאות, אבל 7 שנים, לא למדת, לא היית באוניברסיטה. בשביל להתקדם, אתה צריך לסגור קצת פערים, אתה לא היית במטה אף פעם, אני לא מדבר, חיל האוויר. אם אתה לא בתפקידי מטה לאורך הדרך, אתה לא יכול להיות מפקד חיל האוויר, אין שום מצב כזה. ואבי הוא ראה בי פוטנציאל, והוא אמר לי, תשמע, אתה תיסע לשנה לאמריקה ותעשה תואר אקדמי. זה הכי קצר שאני יכול, ואז נמשיך. הוא שלח אותי ל-Air War College. נסעתי לשם עם 2 שהיו הסגנים שלי אז בפיקוד על הטייסת, הם כבר היו סגני אלופים, אני הייתי אלוף משנה ועוד איזה רביעייה, היינו 7 טייסים ישראלים עם המשפחות, שנסענו לאלבמה, ל-Air War College, אלבמה, כן? לא בדיוק אמריקה. והשלמנו את התואר האקדמי בלימודים הצבאיים ובאוניברסיטה המקומית, אורבורן יוניברסיטי, קנינו 2 מכוניות אמריקאיות של 8 צילינדרים ישנות, אמריקה, והמון סיורים במסגרת הלימודים, המון, זה היה שנה מענגת מאוד, ובאוניברסיטה המקומית לקחנו כל מיני קורסים, בין היתר לקחנו קורס בג'אז, היינו צריכים להשלים משהו באומנות, לקחנו קורס בג'אז ובמסיבת יום העצמאות של הקהילה היהודית במונטגומרי, אלבמה, הפגנו להם את כישורנו בריקודי ג'אז, רקדנו קטע מסיפור הפרברים, היינו 3 טייסי קרב ו4 מסוקאים, אז טייסי הקרב נתנו קטע של הרוקטס, הכנופיה הזאת מסיפור הפרברים, עם הקפיצות האלה, נו, והמסוקאים בחרו לעשות את אגם הברבורי, והם כולם עם הפולקס שלהם, והקהילה היהודית במונטגומרי ישבו ככה, בהתרגשות וחששו שעוד נוריד את הבגדים או משהו, הם לא היו מורגלים בטירוף הזה של טייסים שעושים שטויות. אז אספר לך סיפור על אלבמה. אני חושב שביום השני או השלישי, שאני לא הייתי בחוץ לארץ במהלך חיי. הייתי פעם אחת באמריקה כשהייתי מפקד טייסת. גם זה בלחץ מפקד הבסיס. הייתה איזו משלחת, הוא אמר לי, אתה היית באמריקה עכשיו? אמרתי לו, לא הייתי. הייתי באנגליה יומיים בערך פעם אחת וזהו. הוא אמר לי, אז אתה נוסע עם המשלחת, אתה תיתן הרצאה באנגלית. אמרתי לו, קנטו, עזוב, זה לא בשבילי, אני לא, אנגלית זה לא, ואני לא, הוא אמר לי, מה הבעיה שלך? אתה לא יודע אנגלית? הלך, הוריד מהמדף בחדר, בלשכה שלו, הוריד איזה ספר באנגלית כזה, ספר פשוט, אמר לי, תקרא. אוקיי, אני יודע לקרוא באנגלית, אז אני קורא, אתה מעולה באנגלית, אתה נוסע. ונסעתי, זו הייתה הנסיעה היחידה שהייתה לי לאמריקה, באמת לא הכרתי חוץ לארץ. הגענו לאלבמה, אני עדיין די בור. אנחנו, יש שם איזה מקום לשטוף מכוניות, החבר שלי הולך לשטוף אותם 8 צילינדרים שקנינו, גם לא היה כזה אוטו.
אמר לי, בוא נשטוף את המכוניות, הם היו מלאות אבק, הוא אמר לי, תשמע, אני הולך לשטוף את המכוניות, תקנה בינתיים מקדונלד, תביא מקדונלד, הוא אומר לי, המבורגר. אוקיי. אני רואה את שלט מקדונלד, ואני רואה שיש מכוניות שנוסעות, ויש מין חלון כזה, ואני אומר, אוקיי, אין לי אוטו, אז אני ברגל, אני אלך איפה של המכוניות, ואני בא לחלון הזה, בלי מכונית. חשבתי שזה מקדונלד של מכוניות. אז פותח לי כושי כזה, על הבמה, שחור. סר, אני אומר לו, ככה וככה, ככה וככה, צ'יפס וכל הזה, ממלמל לו באנגלית קלוקלת כזו, הוא מבין מיד, מביא לי ואומר לי, Sir, you lost your car or what? אז אני מבין שמשהו פה באמת מוזר, כי אני היחיד שהולך פה. אני לא מגלה לחבר שלי, אני מביא את ההמבורגרים, אנחנו אוכלים אותם, כמובן 3 ימים. אני הולך עם הבנות לאכול ההמבורגר. ואני רואה שבצד האחורי, נכון, drive through, על הבמה. בודינגר התקשר אליי, הוא שכח שיש 6 שעות, הוא היה מפקד חיל האוויר, ומנהל איתי שיחה זה ב-4 בבוקר, משהו כזה, כי שמה זה, אתה יודע, פה זה כבר יום עבודה, שמה זה עוד לא. גומל שהוא רוצה שאני אחזור להיות מפקד היחידה לשיתוף פעולה. הוא אומר לי, זה קידום לדרגת תת-אלוף, הייתי אלוף משנה תפקיד אחד, 2, הוא רוצה לקדם אותי לתת-אלוף. אבל היחידה לשיתוף פעולה, אני לא רוצה את התפקיד. אני לא רוצה, זו יחידה שהיא לא בלב המעטפת של חיל האוויר, והאוויר רמז לי בזמנו שהוא מחזיר אותי אתה יודע. אבל הרצל בודינגר כנראה ידע שאני לא אוכל להתברג לאחד משלושת התפקידים המרכזיים שם. אני לא אהיה מפקד החיל, אני חסר לי יותר מדי מטה, זה לא ילך. אבל הוא חשב לקדם אותי לדרגת גנרל, כי הוא חשב שזה ראוי מאוד, והוא התעקש. אמרתי לו, תן לי לחשוב איזה שבוע, התלבטתי ביני לביני, הבנתי. ואמרתי, אני לוקח את התפקיד. אני אעשה מזה משהו. אמרתי, אני אעשה מהיחידה הזאת משהו. משהו אחר אולי. וקיבלתי את הפיקוד על היחידה, והייתה שם אווירה לא טובה. כי הירוקים לא היו מרוצים מחיל האוויר, והיחידה הזאת הייתה בפרונט. שיתוף הפעולה לא היה כפי שהוא היום. הם רצו שמטוסי הקרב יעזרו להם בסיוע הקרוב, זה לא הולך. מטוס קרב לא מתאים לזה. זה משימה למסוק או למזל"ט, זה לא מטוס קרב. לא עם החימוש של אז. היום יש לנו חימושים אחרים, מדויקים, אוטונומיים, אז לא היה. אז היחידה כל הזמן ספגה תלונות מהירוקים, ובחיל האוויר היא לא נחשבה. היא הייתה כאילו אתנן. זה כאילו היה להרגיע את הירוקים, הקימו את היחידה לשיתוף פעולה, שלא יבלבלו את המוח, היחידה תיתן להם את מה שהם צריכים, תיתן להם מסוקים, תובלות, מסוקי תובלה, יעשו להם, יקפיצו את הצנחנים, יקפיצו את גולני, פה ושם יהיה איזה תרגיל, יהיה במטוס, יזרוק 2 פצצות בין שבטה, שם וצאלים, אלו שיסתמו את הפה. והחבר'ה ביחידה היו חבר'ה טובים, לא היו איזה נכשלים, חבר'ה שבישו אותם ביחידה, תעשה מסוקים נהדרים, תעשה קרב, אנשי צוות אוויר, היה עם מה לעמוד, והם קיטרו לי, אמרו לי רגע, מה אתם תקשיבו? אנחנו צריכים להיות כל כך קריטיים ומקצועיים,
שאי אפשר יהיה לעשות שום תרגיל או שום מבצע בלעדינו. זה מה שאנחנו צריכים להיות. אל תייללו לי עכשיו. אבל אנחנו צריכים להיות בפרונט ותנאי לכל ביצוע של מסוקים בצבא הירוק. זהו. בפיקוד, באוגדה, אין תרגיל בלי שהיחידה לשיתוף פעולה באה, נוכחת ומפעילה. ומפעילה את השב"א עם המסוקים וככה. מה זה שב"א? שטח בסיס היערכות של מסוקים. נוחתים, 10 יסעורים, משם מממרים, לוקחים כוחות, זה כמו שדה תעופה בשטח. אבל מי שצריך לנהל את הקשר, זה היערכות, זה היחידה לשיתוף פעולה, זה המומחיות שלה. ולפעמים היו תרגילים, הם שואלים, יש נציג מהיחידה? מה זה נציג? אמרתי. אין, לא מתחילים תרגיל בלי שאנחנו בכלל באים, התדריך המוקדם, קובעים את התוכנית, אנחנו תנאי לכל. אבל אנחנו צריכים לחצות את זה, אנחנו צריכים שחיל האוויר ידע את זה, צריכים שחיל האוויר ידע שהיחידה לשיתוף פעולה היא האורים והתומים. 2 עבדתי את זה. בסוף השנתיים רבין נרצח. והיה צריך להקים את השב"א של האימא של השב"ות, מסוקים, הלוא הטיסו ללוויה מנתב"ג, ומטוסים קלים. זה היה אופרציה, לא ידעו מה לעשות. לא ידעו איך להרים את האופרציה, לא היה בחיל האוויר גוף חוץ מאיתנו. אז הרימו אליי טלפון, ואמרו לי, רגב, תגיד, אנחנו מהשב"כ, כל מיני חשובים, כן? מי שניהל תנו, הרימו טלפון, אמרו, רגב, תגיד, אתם יכולים להרים דבר כזה? אמרתי, רק אנחנו יכולים להרים. והרמנו את כל האופרציות, לא היה אירוע אחד, כמובן שום תאונה, וזה היה אחד מהאירועים הכי צפופים שהיו אי פעם, של הטסת אנשים ללוויה בירושלים, מנתב"ג בקצב שאי אפשר לתאר, אנחנו ניהלנו את זה. אני זוכר שאמרתי לאנשים בסוף תפקידי, אני חושב שאתם מבינים למה התכוונתי. זה לא משהו שמתאמנים עליו. לא, אנחנו ידענו לעשות שב"א של 10 מסוקים, לא של 50 כלי טייס, אבל היה פוטנציאל, האנשים ידעו. אז עבדנו יומיים ככה, סידרנו, הלוויה לא הייתה באותו יום שהוא נרצח, אתה זוכר? יומיים אינטנסיביים והרמנו את זה, ואני הייתי כל כך גאה ביחידה, אמרתי, חבר'ה, אתם. כן. היה מאוד אמוציונלי הפיקוד על היחידה לשיתוף פעולה, כי הכרתי את הצבא הירוק, אתה יודע, מהדלת האחורית. לא היה תרגיל שלא לבשתי בגדי בית, והייתי בא לראות מה קורה באוהל. אתה יודע, האוהל של האוגדונר, מה קורה? יש שם את החלק של חיל האוויר, אתה יודע, באוהל יש כל מיני יחידות, וזה, והיה חיל האוויר. הייתי הולך לחמ"ד. מסכנים, אתה יודע, 2 בלילה, עם הלחם עם הריבה, זה לא חיל האוויר. אני הייתי בא לבקר אותם, לעודד אותם, שהם עושים משהו חשוב. כן. את הקטעים. בדיוק, את הקטעים, שכל הזמן חוטפים צעקות, איפה חיל האוויר? איך אנחנו עם הזמנים, איך אנחנו עם זה? סיימתי את הפיקוד על היחידה לשיתוף פעולה, ובעצם חשבתי שאני אקבל את בסיס תל נוף, חשבתי שאני מאוד מתאים לקבל את הפיקוד על הבסיס, הייתי מאוד מנוסה רציתי בסיס גדול, והרצל בודינגר ידע שאני רוצה את בסיס תל נוף, הוא הבטיח אותו למישהו אחר, ונסעתי הביתה, אני זוכר, עם הבשורה הזאת שאני לא אהיה מפקד תל נוף, כעוס מאוד. הייתי כבר תת-אלוף, מי שהיה מיועד היה בדרגה נמוכה ממני, וגם לא חשבתי שהוא טוב ממני.
הייתי מאוד כעוס, הסתכלתי במראה באוטו, בנסיעה, הסתכלתי למראה ואמרתי לעצמי, רגב, אתה כועס, אתה כועס ממש, עזוב, הכל לטובה. זה אותם 7 שנים שהשתחררת? לא, זה לא קשור לזה, כי בפיקוד תמיד הייתי גבוה מאוד, תמיד קיבלתי הערכות מאוד מאוד גבוהות בפיקוד, זה אף פעם לא היה, נקודת התורפה הייתה שלא הייתי במטה, אבל זה לא קשור לתל נוף. תל נוף הובטח, זה לא סוד, למי שהסכים לרדת לרמון, כי סיפרתי לך שהיו אנשים שלא היו מוכנים לרדת עם המשפחה, והיה מי שהובטח לה שאם הוא יעשה את רמון ויעשה את זה בהצלחה, תל נוף מובטח לו, וכך היה. והרצל בודינגר עמד במילתו, ואני קיבלתי את זה. זה לא משהו שאני חשבתי שהוא לא נכון, אבל לעצמי כעסתי נורא. זהו. ואז החלטתי להשתחרר, והרצל שראה שאני מאוכזב, אמר לי, אולי תלך לנהל את הריאלי בחיפה. הוא בוגר הריאלי, הוא מכיר, הוא אמר לי, גיל, שמע, זה תפור עליך. אמרתי לו, הרצל, אני? מנהל בית ספר, הוא אמר לי, כן, צריך שם מנהיגים, זה מתאים לך. ונסעתי לראיון בריאלי בחיפה, עם מנהלי בית הספר, המועצה או אנשים שקובעים, שם יש מין מועצה כזאת שבוחרת את מנהל בית ספר עתידי, זה בית ספר עם מסורות, זה בית ספר, לא, ישבתי עם נורית, אמרת לה, נורית תשמעי, זה חיפה, אנחנו גרים פה, אפילו מחרב לעד זה לא קרוב. ובאתי לפגישה, אבל אמרתי, רגע, באתי לפגישה, והם שאלו אותי, איך אתה חושב לזה, ומה אתה חושב על זה, ויש בעיות תקציביות, כן, ויש זה, איך תתמודד? תגיד, שואלת אותי מישהי, ואתה מתכוון ללמד גם? אמרתי לו, כן. מה תלמד? אמרתי, תנ"ך. אני טוב בתנ"ך. הסתכלו אחד על השני. אבל אין לך תואר של מורה אפילו, ואמרתי, המנהל וממלא מקום, זה עובר, זה בסדר. אני לא כל היום מלמד, נכון? אני ממלא מקום. אני בא, תלמידים ידעו שאני יודע תנ"ך, זה בטוח, וגם הם ידעו תנ"ך. תגיד, היא שואלת אותי, אתה יודע מה זה משכוחית? עושה לי חידון כזה, מטריסה מולי. אמרתי לה, לא. היא ככה, סטיימר, שכאילו. זה, הוא לא יודע מה, כאילו, לעצמה. הוא לא יודע מה זה משכוחית, והוא רוצה לנהל בית ספר ריאלי. אבל שאר הנוכחים, ובעיקר הגברים, מאוד אהבו את מה שהצעתי להם. את חזוני לריאלי. והלכתי הביתה. ולא, לקחתי את זה את העמדה ברצינות. כעבור שבוע הם התקשרים. אתה האיש. אז טלפנתי לבודינגר, אמרתי לו, הרצל, בחרו בי לנהל את הריאלי, אבל אני מבין שתפקיד ראש כוח אדם מתפנה בקרוב. אם על דעתך או ברצונך שאני אהיה ראש כוח אדם, זה גובר על הריאלי. אז הרצל אמר לי, אוי, כמעט הבטחתי כבר את התפקיד, כמעט סגרתי, תן לי לבדוק. הוא לא חושב שאני מתעניין בסוג כזה של תפקיד. חזר ואמר לי, אתה אלכה, אתה תהיה ראש כוח אדם. וכך היה. זה תפקיד תת-אלוף. כן, אבל תפקיד בכיר מאוד. זה האיש האמון על בניית הכוח האנושי של החיל. זה רציני, ואני לא הייתי יום אחד בחיי במטה. זה לא פשוט. לא ידעתי איך נראה המטה הזה. לא ידעתי איפה המטה הזה. אבל הרצל נתן לי קרדיט,
שטלני היה לפניי. איציק הוא רלקה. כמו שסיפרתי בזמנו על דני, דני מתאים להיות טייס, אמרתי, איציק מתאים להיות רלקה. הוא יסודי, הוא מתמצא במספרים, הוא יודע לקרוא טבלאות, יש לו הרשת של רלקה, מי אני? באתי לחפיפה עם איציק, חפיפה של איזה יום בקושי. איציק אמר לי, אני רוצה לתת לך עצה אחת. שים לב, אל תיצור לעצמך דימוי של מי שפותר לכל העולם את הבעיות. וזו הייתה עצה טובה מאוד. מפני שאם אתה הופך להיות זה שפותר לכל העולם את הבעיות, אתה לא עוסק בדברים הנכונים. איציק חכם, זה מה שהוא אמר לי, כי לא היה זמן להגיד הרבה יותר. את כל העת הוא אמר, אתה תלמד. השיעור הראשון שקיבלתי היה אסון המסוקים. זה היה בקנה מידה. חיל האוויר, עבר טלטלה, גם איתן בן אליהו שהיה מפקד חיל האוויר, לא חשב שבזה הוא יעסוק רוב הקדנציה שלו, בשיקום החייל, בבנייה מחדש של הביטחון, בשיקום הקשר עם המשפחות, זה היה קשה מאוד. ואני עסקתי בזה, ובביטוח הטייסים, ושם עשיתי שגיאה. עשיתי שגיאה, אני לא הערכתי נכון את המצוקה שהטייסים של חיל האוויר נתונים בה, בנוגע לביטוח. כי לי, כאיש מילואים, לא היה ביטוח. ולא חשבתי שיהיה. היה לנו איזה סידור שאם אני מת, אז נורית מקבלת 250,000 שקל. זהו, זה היה תמיד. וידענו תמיד שזה הביטוח, 250,000 שקל האלה. זה לא השתנה גם, זה גם לא עודכן. זה היה מה שקרה סכום חד פעמי, למקרה מוות של מילואים. לא היה מעבר לזה כלום. ולאחר אסון המסוקים, באו אלמנות ונציגיהם, אמרו לי, מה עם הביטוח? אמרתי, זה הביטוח. אמרו לי, מה? אתה השתגעת? אתה עושה צחוק. הבן אדם עבד בחברה, עבד פה, מי ייתן לו עכשיו משכורת? הוא לא איש קבע. ממה אישה תחיה? מה שנותן השיקום, יש, כן, צה"ל תומך במשפחות, ונותן סכום חודשי, גם אז היה איזשהו סכום בסיס לכל אלמנה, שאיבדה את בעלה בנסיבות של שירות מילואים. אבל קשה להתקיים מהסכום הזה. בטח לא משפחה שהייתה מורגלת במשכורת. השגיאה שאני עשיתי שלא הערכתי במידה הנכונה את המצוקה הזאת, ואפילו בחדרי ליבי בזתי לה. אני מודה. בזתי לה הדרישה הזאת, אמרתי אני לא מבין, זה התנדבות, על מה אתם מדברים? זה חלק מההתנדבות. חלק מההתנדבות זה שאם אנחנו הולכים פרש, אז המשפחה שלנו סובלת מאוד. לא רק שאנחנו נעלמנו, כל הסביבה שלנו נפגעת. זה חלק מההתנדבות. וכמעט, לא כמעט, נוצר חיץ ביני לבין קבוצה של מילואימניקים שכעסו עליי כרלקה. שלא, הם גם אמרו, אתם משקרים אותנו. אתם אמרתם לנו שיש ביטוח. ואיתן מפקד החיל ואני. באנו בידיים נקיות, אמרנו להם, זה הביטוח שהיה לרגב כשהוא היה מילואימניק, וזה הביטוח שנשאר, אין כאן, לא חל בזה שינוי. זה לא עזר. ונאלצנו, אני מודה, להקים צוות, משפטנים, אנשי ביטוח, והסדרנו את זה. והיום לאיש מילואים יש כיסוי. והוא יקבל מהמדינה את מה שהחברה לא, שהוא עבד בה לא, הוא יקבל משהו שקרוב, לסכומים שהוא הביא. אז מצד אחד אני שמח,
ומצד שני אין בי גאווה גדולה על ההישג הזה, כי לא אני דחפתי אליו. אני חייב להודות בזה. זה עניין הביטוח. ברוב הקדנציה עסקתי באיך בוחרים את הטובים ביותר. והאמת, אגלה לך. בדיוני איוש אני ישבתי בראשם עד דרגת רב סרן, ומדרגת סגן אלוף מפקד חיל האוויר יושב, אבל אני מכין לו את המצע. אני בונה את הדיון. זה המון בידיים שלי, המון. זה המון כוח להיות ראש לכוח אדם. יש לו משקל רב מאוד בקביעת הפנים האנושיות של חיל האוויר. ובדיונים, בדיוני רב סרן וגם בדיונים אצל מפקד חיל האוויר ומסגן אלוף, היו באים מפקדי הבסיסים, מפקד חצרים, מפקד תלנוף, מפקד פלמחים, ואני לפעמים הסתכלתי עליהם ככה, ואמרתי לעצמי, אני שמח שאני רק, אני שמח שאני לא מתעסק בניקיון הבסיס. לא, בזה כבר התעסקת. לא, נכון, אבל אתה יודע שאתה רואה את הדברים באמת ממרומי המטה. ואין זה סוד, כשאתה במטה ובכיר מאוד, ומחליט החלטות משפיעות, ארוכות כבר גם כראש אכ"א, אתה מסתכל על השדה ואתה אומר, אני מעריך מאוד את מסירותם, את אומץ ליבם, את נחישותם, אבל הם לא רואים את כל התמונה. כשאתה בשדה, לוחם, מפקד אוגדה, מפקד אלוף פיקוד, פוזן לעבר אנשי המטה שלך, אז אתה אומר, אין להם מושג. זה תמיד היה, וזה תמיד יהיה. כי בכל פוזיציה אתה רואה את התמונה האחרת, אבל אני ראש לכוח אדם היה תפקיד המטה הראשון שלי, עמדתי מהר מאוד על ההבדלים הגדולים בין שדה למטה, ובחיל האוויר יש מטה מאוד מאוד חזק, וטוב שכך. זה מטה חזק מאוד, מקצועי מאוד, ולא בכדי מי שרוצה להתקדם ולהיות מפקד חיל האוויר חייב לעשות תפקידי מטה בדרך, אין סיכוי להיות מפקד החיל מבלי שנגעת במטה בדרכך. כסרן, כרב סרן, כסגן אלוף, מפקד טייסת מסיים תפקידו, הולך למטה. זאת ירידה גדולה מאוד במעמדו, אבל זה השיעור שהוא חייב להם. ואני עסקתי באיך בוחרים את הטובים, איך משאירים את הטובים, כל מיני תוכניות שירות, עסקתי בזה הרבה מאוד. תוכניות שירות לטווח ארוך, קיימתי המון, כמו שאומרים שולחן עגול, שולחנות עגולים של לשאול מה משאיר אנשים בשירות. טובים, אנשים טובים. עסקתי הרבה בתוכניות השירות השונות, ובסוף התפקיד כבר במעבר מפנסיה תקציבית לפנסיה צוברת. המון עבודת מטה הייתה שם, אבל טסתי פעם בשבוע. זו הייתה נחמתי על כל שעות המטה. על איזה מטוס? F-16. בטייסת 105, בחצור, הבסיס שלי. וזה היה שילוב טוב מאוד. פעם בשבוע לטוס, ויצא לי במהלך כל הקדנציות במטה גם לטוס פעמים מבצעיים. שובצתי בטייסת לכל מיני פעמים של תקיפה בלבנון, ומצאתי בזה סיפוק מקצועי גדול והנאה גדולה. והיה שלב של טייס 201 ניהלה את כל חיל האוויר. כי בן אליהו היה מפקד חיל האוויר, וחלוץ היה ראש המטה, ואבנר נווה היה ראש להק אוויר, ואני הייתי ראש להק כוח אדם, וגדעון אילת היה ראש להק המודיעין. אנחנו, האנשים אמרו, איפה יומת החבר'ה האלה משתלטים עוד פעם. זה היה באמת חריג מאוד, שטייס 201 כבשה את צמרת חיל האוויר. היה מיוחד, היינו חבורה, של אז ועכשיו. וזהו, סיימתי את התפקיד בסיפוק גדול אחרי 3 שנים,
של הרבה עשייה והרבה חזון. אני בניתי את התוכנית למצוינות לקצינים בחיל האוויר, לא טייסים, קצינים, שבה אספנו את הפוטנציאל וייחדנו אותם. שמנו אותם שבוע יחד, כל המצטיינים האלה, ונתנו להם לכתוב את החזון של חיל האוויר. הם, הקצינים, הסרנים האלה, הסגנים האלה. ופיתחנו להם מסלולי שירות ייחודיים. ובזמנו, במחזור הראשון שהקמנו את הרעיון הזה, של לייחד את הצעירים ולתת להם תחושה שהם מנהיגים. הם צעירים אבל הם מנהיגים. אז אמרתי להם, בואו נעשה תמונה, כי אנחנו המחזור הראשון, ויהיו עוד הרבה. וזה קיים עד היום, זה כבר תוכנית שהרחיבו אותה, של תוכנית מצוינות. ואז אמרתי לפני שחרור, זהו זה. והייתה לי שיחה עם איציק מרדכי. איציק מרדכי, הכרתי אותו בפיקוד צפון, הוא היה אלוף הפיקוד, ואני הייתי מפקד היחידה לשיתוף פעולה, והכרנו. ועבדנו יחד, עבדנו. הוא היה אלוף הפיקוד, אבל הוא הכיר אותי, והוא שמע שאני רוצה להשתחרר. הוא קרא לי שיחה, הוא היה שר ביטחון. תפקיד, ונפגשנו בלשכתו, הוא אמר לי, רגב, למה אתה משתחרר? אמרתי לו, אני משתחרר כי אני סיימתי את זה, כי אני לא אהיה מפקד חיל האוויר. ומיציתי, זה היה מצוין, אני בגיל נכון. הוא אמר לי, למה לא תהיה ראש אכ"א? איך אני אהיה ראש אכ"א? מה לי ולזה? הוא אמר, תראה, תהיה סגן ראש אכ"א, ואז תהיה ראש אכ"א. אז איציק, אני לא אוהב להיות סגן. ומי ערב לי שכשאני אסיים שנתיים סגן, תפקיד שאני לא אוהב ולא רוצה, מי ערב לי שאני אהיה ראש אכ"א? זה תפקיד, ראש אכ"א זה תפקיד שההחלטות לגביו נלקחות בדרגים חצי פוליטיים. הוא אומר לי, אני אהיה שם. אז אמרתי, אני מוכן בתנאי אחד שאני אעשה קורס של מנהלים בכירים בהרווארד. הרגשתי שזה חסר לי, ההשכלה הזאת, וזה קורס מעולה, אז הוא גם היה ארוך יותר מהיום, קורס של איזה חודשיים ומשהו, בבוסטון, הרווארד, הפסגה, למנהלים שכולם מנהלים בכירים בתעשייה מכל העולם, זה קורס אינטרנציונלי כזה. אביהו בזמנו אמר לי שהוא עשה את הקורס, שזה קורס חשוב. רוחב היריעה, כן. אז איציק אמר, אני אחליף מילה עם מופז. מופז היה הרמטכ"ל. מופז קרא לי לרעיון. מופז הוא איש תכליתי, אני אהבתי אותו אהבת נפש. אמיץ מאוד, ישר מאוד, תכליתי. אחד האנשים שתענוג היה לעבוד. גם עם בוגי עבדתי ונהניתי מכל רגע. אנשים טובים מאוד. מופז קרא לי, אמר לי, רגע, לא הייתי עוד. שמעתי שאתה לוטש עיניים להיות ראש אכ"א, לשנינו ברור שזה לא מובטח, אבל התנית את זה בזה שתיסע להרווארד, אני מאשר. זה קורס יקר. ומופז אישר לי, ונסעתי ל-Advanced Management Program בבוסטון, ואני חושב שזה היה חשוב מאוד. אני למדתי, זה מובן שלקחתי לעצמי בארץ איזה קורס, במאזנים, טבלאות, זה לא היה התחום החזק שלי, אתה זוכר. אבל לא זה מה שקיבלתי בהרווארד. החלק החשוב בהרווארד היה השיחות עם העמיתים. השיחות האינטימיות עם האנשים האלו, החכמים, שכל אחד בא ממקום אחר. הכרתי את נשיאת חברת וואוי, דהיום. אז היא הייתה סטודנטית כמוני בהרווארד.
ואנשים מאוד בכירים בבנקאות העולמית, אבל למדתי על החיים, וזה היה מבחינתי קורס מצוין, ונורית הגיעה לשבוע סיום, ועשינו טיול באמריקה, אני והיא שבועיים. זו הייתה מתנה נפלאה שהצבא נתן לי, וזה נתן לי כוחות להיכנס לתפקיד סגן ראש אכ"א, שבמהלכו עסקתי המון בלוחמים, תעדוף ללוחמים, תעדוף למילואים, איך לחזק את המילואים, איך להשאיר אנשים טובים בשירות בשיטת פרויקט מגורים. הנבטתי פרויקטי מגורים בגדרה, בפרויקט שני ברעות, ופרויקט בכפר יונה, 3 פרויקטים הנבטתי, יזמתי לקשור את התקציבים הטובים לשירות ארוך. אני לוחד אותם, אין חוכמות, תכסיס מקובל, בוא תחתום לי ואני אדאג שאתה תשובץ לפרויקט ותקבל לי בית ומקומות שמאוד הצליחו, כי האוכלוסייה היא איכותית. אני עצמי לא רכשתי ברעות את הבית במסגרת פרויקט מגורים כשהייתי מפקד טייסת. בהתכתבות עשיתי את זה, אני לא חתמתי ערבות, הם חתמו לי ערבות, ככה קנינו את הבית ברעות, לא הייתי מסוגל לעשות את זה שלא דרך הצבא. אז נתתי לזה דגשים גדולים בתפקיד הזה כסגן, וכשמוניתי להיות ראש אכ"א, איציק מרדכי כבר לא היה, לדאבונו, מה שהיה, לא ניכנס, אבל הוא לא היה, היה פואד בן אליעזר, שלא הכיר אותי בכלל. אבל כנראה שמופע הזה העריך אותי. היה קרב על התפקיד, ואני זכיתי, ומוניתי להיות ראש אגף כוח אדם ולתפקיד אלוף. זו הייתה גלות. אומנם המשכתי לטוס, לא תמיד פעם בשבוע, כי הייתי מאוד עסוק. אבל זה היה תפקיד עם המון אחריות, והמון רוחב יריעה עצום, וחומת מגן, ונפגעים, ונעדרי הר דב, וציר פילדלפי שם שהנגמ"ש שהתאדה באוויר, ושלחתי אנשים למצוא רקמות. תקופה מאוד עמוסה מהבחינה המבצעית, זה לא כמו עכשיו, זה לא המלחמה הנוכחית, אבל לא היה רגע של מנוחה, ובתוך זה חיזקתי מאוד את היחידה לאיתור נעדרים, וביום כיפור, ומצאנו, והמשכתי עם העדיפות ללוחמים, בתעודת הלוחם, שמקנה להם זכויות אחרי השירות. עסקתי בזה רבות, ועסקתי רבות במי זכאי לקבורה צבאית, ונלחמתי נגד כל העולם שניסה לדחוף פנימה אנשים שהם לא חיילים. ומתו בנסיבות מצערות, אבל הם לא היו חיילים. אני דרשתי להפריד בין חייל ושאינו חייל, ונלחמתי. והיית ישרה בזה. מה? היית ישרה. הייתי ישרה לא רק בזה. כשאתה קובע סדר עדיפויות אתה ישרה, כשאתה קובע מי הוא לוחם, אז שואלים, והטבח במוצב, ונפל פגז במוצב. ואני אמרתי, מי שלא יועד להיות לוחם, והוכשר להיות לוחם, ומצפים ממנו להסתער, מי שלא, הוא לא לוחם, ורק מי שכן, 3 התנאים הללו, הוא יהיה לוחם. ויצרתי את קו ההפרדה הזה, ואני חושב שזה היה מאוד חשוב אז, וזה חשוב שבעתיים היום,
כנ"ל קבורה צבאית, אני כועס כשאני מגלה זליגות. עד היום אני כועס כשאני רואה שנכנעים. כי אני חושב שצריך לשמר את הייחודיות הזאת של להיות חייל בצבא ההגנה לישראל. ונלחמתי בסמים, פשטו בצהל אז, ונלחמתי באובדנות. ודרשתי מהמפקדים להכיר את החיילים. כי זיהיתי את התקיימות הנסיבות שגורמות לחייל להתאבד. זה לא סיבה אחת, זה נסיבות, זה כמה דברים, וחלק, אמרתי למפקדים, זה בידיים שלכם. תשמרו על החיילים, תקראו להם, תבררו מה שלומם, תזהו את הנקודות שבהם הם מתחילים להתרופף, את הנקודות שבהם קורה משהו בבית, תכירו את החיילים שלכם, אחרת הם יתאבדו. וחיזקתי את מערך הנפגעים כשהייתי ראש אכ"א. גם את מודיעי, האלה שמודיעים, זה קבוצה של מילואימניקים יקרה שצריך לשמור עליה, כי זה תפקיד מטורף. בהתנדבות, בכוננות, לבוא למשפחה, הם מלאכים. אז הייתי אוסף אותם, וכנ"ל קצינות הנפגעים. השקעתי בזה הרבה כראש אכ"א. וסיימתי את התפקיד כעבור 3 שנים, בתחושה אני שמח שעשיתי אותו, כי תמיד חשבתי מה היה קורה אם לא הייתי שם. זה לא שנתתי לעצמי איזה מין קרדיט בלתי נגלה, אבל היו המון דברים שהחזקתי את האצבע בסכר. ככה הרגשתי. ולכן היה חשוב שאני אהיה ראש אכ"א בעיניי. והתרומה שתרמתי באסון המסוקים, ועד קצינות הנפגעים וכל מה שהיה בדרך. ומצד שני, שמחתי מאוד שסיימתי את התפקיד. שמחתי מאוד. כי ידעתי שאני נפרד סופית מהממסד. גיל, לפני שאתה נפרד מהממסד, יש לי כמה שאלות שנוגעות לשירותך הצבאי. אפשר? בוודאי. אתה יכול להרחיב על מערכת היחסים שבין טייס לנווט, בבקשה? תראה, היחס שלי לנווטים היה אמביוולנטי בתחילה. מצד אחד הם לא היו המדריכים שמאוד הפריעו לי לטוס, זאת אומרת, בהיבט הזה לא חשתי מהם איזושהי ביקורת או משהו כזה, אבל בכל זאת עוד זוג עיניים מסתכל על מה שאתה עושה, וזה התנגד לעצמאות שאני תמיד חותר אליה. אז הייתי קצת שנוי במחלוקת ביני לביני, אם אני רוצה את זה או לא רוצה את זה. החלטתי שאני לא רוצה. אבל ככל שחלף הזמן, ובעיקר בפנטום, הבנתי שהם עוזרים לי. הייתי חייב להודות בזה. הם עוזרים לי למצות את הכישורים שלי טוב יותר. הם גם עוזרים לי להגיע ליעד. הם גם עוזרים לי לא ליפול ממטוסי אויב במלחמה. הם הצילו את חיי פעם אחת באופן ברור לחלוטין, וכמה פעמים קרוב לזה. אז לאורך הזמן פיתחתי איתם מערכת יחסים אחרת לגמרי. משפחתית, אינטימית, ממש אינטימית. תראה, אתה גם רואה להם. גם הם לא חסינים מטעויות. נוצרת ברית אינטימית של שני אנשים שרואים
כל אחד את רעהו ברגעים הקשים, ברגעי המבחן הקשים ביותר. אתה רואה איך בן אדם חושב, אתה רואה איך הוא לוקח החלטה, אתה רואה איך הוא מתלבט, אתה רואה איך הוא מתמודד עם כישלון. זאת ברית אחרת. ועם הזמן לא ראיתי את עצמי טס בלי נווט. טסתי פה ושם בלי נווט, עשיתי את קורס ההסבה ל-F-16 בלי נווט. וזה היה מענה. אבל אחר כך טסתי על F-16 דו מושבי רוב שנות טיסותיי שם. וחזרתי לנווט, וחזרתי לעבודת הצוות, ואהבתי את זה מאוד, ואפילו התגעגעתי לזה. זאת אומרת, היום כשאומרים לי עם נווט, בלי נווט, אני אומר, רק עם נווט. אבל יש לי תת שאלה ביחסים האלה. בניגוד אצלנו, נגיד הטנקיסטים, הצוות הוא צוות. פה אתה היום טס עם נווט הזה, כן. ולגיחה של אחרי צהריים אתה טס עם נווט כן, אחר. כן. אבל הברית הזאת נוצרת בתדריך. אתם מתחברים בתדריך. ברגע שאתה רואה את הלוח, אתה רואה את האיוש, בין אם זה מישהו שאתה נורא אוהב לטוס איתו, בין אם זה מישהו שאתה פחות. לא, אתה לא מתחבר לכל אחד באותו אופן. יש אנשים שאתה באופן טבעי קל לך איתם יותר, לפעמים אתה טס עם נווט בכיר ממך, בדרגה, בוותק, זה יוצר מין היררכיה הפוכה כזאת, אתה קברניט, אתה מפקד המטוס, אבל הוא כבר ראה דבר או שניים, לפעמים יש איזושהי מחלוקת, יש לפעמים אפילו מתח מסוים, אבל עדיין זאת ברית, ובתדריך, מרגע שאתה עובר ליד הלוח, רואה את האיוש, ואחר כך יושבים בתדריך, מחזיקים רגע את המפות, אם יש מפות או את הטאצה, ולומדים את המטרה הזה, מיד נוצרת האינטימיות הזאת, אתם מבינים שאתם ישות אחת, וכשאתם הולכים לאווירון, בדרך, לפעמים יש שתיקה, ולפעמים יש איזו אמירה, לפעמים יש אמירה מהנוסח של, הניווט הזה לא יהיה פשוט, נגיד, אומר הנווט, ואתה אומר לו, אני אעזור לך ככל שאוכל, כן? או אם המטרה מאוד קשה, ואתה צריך לזהות אותה, זה לא מטרה שהנווט מוליך אליה, אלא אתה בעין צריך לראות אותה כדי להוריד אליה כוונת, אז אתה אומר לו, מטרה לא פשוטה, אז הוא אומר לך, אני חושב שאני אוכל לעזור לך, או אם אני אראה אני מיד אכוון אותך, אז העסק הזה נבנה, ואז עולים על הסולם ביחד, ומפה אנחנו אישות אחת. אני רוצה לשאול אותך, למרות שאתה לא נווט, אבל מה לדעתך הרגשה של נווט? למשל, ישאל את זה. השאלה היא כזאת, מה הרגשה של נווט כשיש לו טייס שצעיר ממנו בשנים, לא, אתה הולך סחור. מה הרגשה של נווט כשהוא הולך לטוס משימה מסוכנת עם טייס שלא נחשב לטייס הכי טוב? לא, בעדינות. שצעיר יותר. חסר ניסיון. חסר ניסיון. זה רק מתיר עליו יותר אחריות. אני מבין את השאלה, אין לי ספק שכשהוא מסתכל על הלוח ורואה את האיוש, הוא מבין את כובד המשימה הכפול שהונחת עליו. יש עליו יעדים שעליו להשיג כנווט, ויש עליו טייס שאולי צריך להשגיח עליו. כן, נווטים יגידו לך בכנות, שיש טיסות שהם עלו אליהן, לא בפיק ברכיים, אבל עם חששות לא קטנים לגבי מידת המסוגלות של הטייס, שמכריע את גורלם. הוא מחזיק בהגאים, אם הוא יעשה טעות, הנווט איתו, הנווט אין יכולת להרשיב מטוס לבד הביתה. באותה מידה הטייס בידיו של הנווט המבצעי, שבנסיבות מסוימות מפליט אותו החוצה. לנווט יש סמכות לזרוק אותך החוצה, יחד איתו. טבעי שאתה מפליט אותו איתך, כי אין לו מה לעשות באווירון בלעדיך. אבל הנווטים המבצעים הייתה סמכות להפליט את הטייסים בנסיבות שהם חשבו שהמטוס לא נשלט ועבד הקשר עם הטייס, ואין ברירה, החוצה, שנינו החוצה. אז אני חושב
בוודאי יש נווטים שאהבו לטוס עם טייסים מסוימים, והיו טיסות שהם חשו מתח מסוים, וכובד אחריות לדאוג גם לשלומם, גם לשלום הטייסים. גיל, מה עוזר לטייס להתגבר על הפחד? אני בכוונה שואל כטייס, לא... בעיקר הבושה. הבושה שלא להתנהג כמצופה ממך על ידי חבריך. זה לא חורבן הבית שעומד לנגד עיניך, ולא הכותל, ולא מדינת ישראל, ולפעמים אפילו לא המשפחה, כי זה לא רלוונטי. במלחמת יום כיפור המשפחה לא הייתה אפילו מאוימת. אבל זו הקבוצה הקטנה שגדלת איתה, והיא מצפה ממך שאתה תתגבר. והבושה הזאת שחס וחלילה לא להתגבר מניעה אותך חזק מאוד קדימה. והקושי של טייסים בשונה מלוחם חי"ר או שריון, הוא הצורך לשנס מותניים מחדש. העניין הזה שאתה נערך לטיסה, ועם המתח שנבנה סביב זה, ועם ההכנות עד ההמראה, ואחרי ההמראה בדרך כלל העניינים נרגעים. אבל בעמדת המראה יש מתח נוראי. ואז אתה מבצע, וכל האדרנלין מתפרק, ואתה חוזר לטייסת. ושם עולם כמנהגו נוהג. שם יש חביתה חמה, וסלט שמישהו הכין לך, וכולם צוחקים, ואין שום בעיה. והמעבר הזה מהגיהינום לגן עדן, הוא מאוד קיצוני, ואז מגן עדן חוזרים לגיהינום, וזה נבנה מחדש, וזה ככל שזה קורה יותר פעמים, אתה הולך ונשחק, והפחד הולך ונבנה. זה גם פחד סטטיסטי, אתה רואה חברים שלך, טייסים שיודעים לטוס, שנפגעו, אז אתה מבין שגם הטובים יכולים ליפול, ואז מה מניע אותך קדימה? אחד הדברים שעזרו לי היה ההבנה שכולם פוחדים. גם אלה שחשבתי שלא. זה עזר לי. זה נתן לי להבין שאני לא לבד. בתחושות האלה. כי הבדידות שוחקת. מאוד. והתחושה שכולם באותו מקום וכולם חשים פחד ומתגברים עליו מאוד מנחמת. וכמו שכבר אמרתי, כל עוד זה לא מגיע לבהלה, שבה אתה כפור ולא מתפקד ותקוע ולא ישן בלילה וחרדה, כן? והיו טייסים שנכנסו לזה, בטייסת. כל עוד אתה לא שם אלא רק עם הפחד, אז זה אדרנלין טוב, שממריץ ועוזר, ואתה יכול להתגבר עליו. מה התמצית שלך על מנהיגות? איך היא באה לידי ביטוי בטייסת, בטייס נווט, או בכלל בטייסת עצמה? תראה, הרבה ספרים נכתבו, המנהיגות ממשה וצ'רצ'יל, והתכונות הנדרשות, אז ראשית היא נגזרת גם מנסיבות השעה. יש אנשים שאתה לא מעריך אותם כמנהיגים, ופתאום בעת קשה פורץ מהם דבר שאתה מופתע ממנו, וקולם נשמע ואנשים הולכים בעקבותיהם, ובטייס 201 היו כמה מובילים, שמנהיגותם באה לידי ביטוי רק במלחמה, לא לפני המלחמה ולא אחרי המלחמה, וזה
מעניין כשלעצמו, אבל לא על זה שאלת. בתוך המסגרת הזאת של טייסת, אני חושב בשלושה דברים באה לידי ביטוי מנהיגות. האחת בדוגמה האישית, ולא בכדי מפקד הטייסת מוביל את הטייסת בפועל, והתנהגותו משפיעה על כולם, והיא מוכר רוח ושקול, ומדבר בנועם, ולא מעלה את קולו מעל המידה, ומשדר נינוחות מסוימת, ולא מאסס להשתמש בהומור ברגעים הכי קשים. אז הדוגמה האישית הזאת משרה על כל הקבוצה השפעה חיובית. הדבר השני זו האחריות, לקחת אחריות גם על הכישלונות. בזה יש אנשים שנופלים, זה קשה. להודות בכישלון, תמיד בקרב רופאים פעם אמרו לי, to err is human, לטעות זה אנושי, ואני תמיד השבתי על כך, אכן לטעות זה אנושי, אבל להודות בטעות זה על אנושי. וקשה לנו, קשה כי זה מחרסם בדימוי, זה מחרסם בביטחון העצמי, אנחנו מרגישים שזה פוגע בשילד, במגן שלנו, כן? יש לנו מגן, כמו שיש מגן לחללית מפני החיכוך, וגם לנו יש מגן אנושי, וכשאנחנו מודים בטעות, אנחנו כאילו נועצים את העובדה הזו, זה קשה. אבל מי שלוקח אחריות ומודה בטעות, אלה שני הדברים שבלעדיהם אין מנהיגות. וזה לא נסלח. זה לכאורה עבר, ולא גילית, ולא הודית, ולא לקחת אחריות. זה לא עובר גם אחרי 50 שנה. זה ישוב ויצוץ ויעלה. איך נראית ההיררכיה בטייסת בין ותיקים לצעירים, בין מילואים לסדירים, בין מפקד צעיר למילואימניק מנוסה? איך אתה רואה את זה? תראה, בקוקפיט הטייס הוא תמיד הקברניט והוא הפוסק האחרון. לפעמים טייס צעיר טס עם נווט ותיק ויכולה להתגלות איזושהי מחלוקת. טייס חכם יקשיב לנווט ותיק, אבל הסמכות האחרונה היא שלו. זה בקוקפיט. בטייסת מה שקובע הוא רק הסמכות המקצועית, לא הדרגה וגם לא הוותק. יכול סגן להוביל את מפקד הבסיס שלו למשימה, והוא הפוסק, כי הוא מוביל המבנה. בשלג אני הייתי סרן, או רב סרן כבר, הייתי כבר רב סרן במילואים, והובלתי לגיחת תקיפת טילים את מפקד הבסיס. הוא היה מספר 2 שלי. והוא ציית להוראותיי, ואני הובלתי את המשימה, בלי כחל ושרק. הוא כותב על זה בספרו. מי זה היה? רן גורן. הוא כתב ספר, והוא כותב על זה בספרו, על הגיחה הזאת, שגיל רגב המילואימניק עם השיער הארוך, מוביל אותי בבטחה, כך הוא כותב. אז מה שקובע הוא התפקיד המקצועי שלך. אם אתה מוביל, אתה מוביל. אבל, עכשיו יש אבל. יש אנשי מילואים, ותיקים ומנוסים, שמפקד טייסת צעיר, עלול, לא לתת להם את המקום הראוי, בגלל חוסר ניסיונו. וזאת שגיאה. כי אנשי המילואים בטייסת הם לב העניין בחיל האוויר.
ומפקד טייסת נבון, הגם שהוא מוביל את המשימה כיוון שהוא צעיר, ראוי ונכון שהוא יתייעץ איתם ויקשיב להם וישמע את דעתם טרם שהוא פוסק. הזכות להחליט תמיד תהיה לו, תמיד, כי הוא מפקד הטייסת או מוביל המבנה, אבל אם הוא נבון, גם ייוועץ בהם לפני, וגם יקשיב לדעתם לאחר בתחקיר, ויקח בחשבון שדעתם הייתה שונה ממנו, וייתכן והם צודקים. כך נראית ההיררכיה. גיל, מה ההבדל בין מוביל למספר 2? הלוא שניהם תוקפים את אותה מטרה. תראה, למוביל יש אחריות להכין את המבנה לטיסה, לתדרך, להגיע למטרה, לפגוע במטרה, למצוא אותה. יש עליו אחריות מאוד כבדה, ויש לו גם סמכויות מאוד נרחבות. המוביל יכול לשנות את המשימה. בחיל האוויר למוביל יש האפשרות לבטל משימה, לבוא אליה בדרך שונה מהתכנון. לעכב משימה. יש מובילים שהחליטו שהאופן שבו תוכננה המשימה הוא שגוי, ובאוויר הם שינו החלטות של המטה הכללי. לכאורה הפרו הוראות. הסמכות של המוביל היא בלתי מוגבלת. יש דבר אחד שהוא לא יכול לשנות, את התחקיר, והוא נמדד על תוצאות. מספר 2 או 4, במובן מסוים פטורים מכל העניין הזה של להכין את המבנה ולאסוף אותם, אין במובן הזה יותר ראש קטן, אבל שני דברים עליהם לעמוד. האחד, לשבת במקום, לא לאבד את המבנה, ולא משנה מה המוביל עושה. לא משנה לאן הוא פונה, בניגוד למה שחשבת, אתה לא מאבד את המוביל. אתה לא מאבד את המוביל, בשום תנאי. אתה נשאר איתו, אתה עושה את כל המאמצים לא לאבד אותו. וכמובן, אתה מחויב לפגוע במטרה, אם זו מטרה, להפיל מטוסים בנסיבות שמתאימות לך, זאת אומרת, לעמוד במשימה העיקרית ששניהם בעצם כוונתם אליה. אם זה תקיפת שדה תעופה, מספר 2, חייב לפגוע במקום שהוא אמור לפגוע. אז ההגנה על המבנה, הפגיעה במטרה, השגת היעד, ואי עיבוד המוביל, אלה משימות כבדות שיושבות על מספר 2. אתה מדבר על אי עיבוד המוביל. כן. מה קורה כשהמוביל נפגע? האם יש הכנה מראש? כן. כי אמרת שמספר 2 או מספר 4... אם המוביל נפגע, זה מאוד תלוי בסיטואציה בתוך השטח עצמו. יש מצבים שאתה נשאר איתו רגע לוודא שהוא נטש בשלום, כדי לדעת שהוא נטש בשלום, זה חשוב להמשך, מיקום הנטישה, באימונים זה כמובן מיד להזעיק את המסוק, במבצעים זה להודיע לבקר נון צדיק של מקום הפגיעה, כדי לשלוח לשם בלילה, אם הוא שורד את הלילה, את החילוץ. זאת אומרת, יש לך כמה משימות לעשות לפני שאתה עוזב. עכשיו, את השטח היו מקרים שהמספרי 2 נשארו בשטח להגן על המוביל שנטש לים מפני סירות של מחבלים שניסו להגיע. זאת אומרת, יש פה מספר אפשרויות לפעולה. כמובן, בסופו של דבר אתה הופך לעצמאי, אתה תחזור הביתה בלעדיו. אם יש עוד אנשים... אבל יש לך אחריות, לא, עכשיו אתה המוביל. אתה צריך לדאוג לשלושה אחריך. לא, זה רק אם אתה מספר 3 במבנה. נכון, המוביל השני... מספר 3 הוא מוביל משנה, וכשהמוביל המבנה העיקרי נפל או נפגע, אז 3 לוקח את הפיקוד. אם 1 ו3 נפגעו, אז 2 ו4, אין ביניהם מוביל, שניהם אחראים כל אחד לעצמו, להגיע בשלום לנחיתה. זה כל תפקידה. גם זה קרה לנו במלחמה, שמוביל נפגע או
איבדנו קשר עין ולא הייתה ברירה, היינו צריכים לחזור לבד מהדלתא עד הבית. קרה גם. לאור תפקידך כמפקד היחידה לשיתוף פעולה בין חיל האוויר לירוקים, מה למדת על הירוקים שלא ידעת קודם, או אם יש לך פינה חמה לירוקים, הייתי שואל את זה ככה. כן, יש, ודאי שיש. תראה, כשאתה בחיל האוויר ולא נחשף לצבא הירוק, בתרגילים או במבצעים או בהיכרות אישית, לפעמים למישהו יש חבר שהוא מח"ט, אז בימי שישי מדבר זה על הטיסות, וזה מדבר על החטיבה המשוריינת, או קרקעית, חיר, אז אתה שומע משהו. אבל עד שאתה לא קרוב אליהם, בתרגיל, לאורך לילה, כן? או 2 לילות, 3 ימים בשטח, אתה לא באמת מכיר את הצבא הירוק. אבל כמפקד היחידה לשיתוף פעולה, זה הזדמן לי להיות בתרגילים. גם בשעות הקטנות, ליד מפקד האוגדה, מפקד החטיבה, לראות את הדילמות, לראות עם מה הם מתמודדים, להבין שאצלם זה לא כמו אצלנו התוצאה, רק התוצאה קובעת, שם זה הדרך, יש דרך, צריך להגיע מפה לשם, ובדרך קורים דברים, בלתי צפויים, הרבה יותר כאוס, הרבה יותר אי ודאות. זה לא המלחמה, בוא נאמר, כמעט האינסטנט בגדול שטייס חווה. בגדול לטייס יש משימה, יש לו זמנים, הוא מגיע, לא מגיע. יכולות להיות הפתעות בדרך, מיגים, אתה נוטש את החלק הזה, ועובר לקו אוויר, אבל הכל עדיין בתוך איזושהי מסגרת שבסופה אתה נוחת ומתחקר. ואם היו דברים שלא הבנת, אז שאר בני המבנה משלימים לך את התמונה, והרי אתה מסודר עם מה שקרה. זה לא ירוקים ולא כך. זה ongoing, ולפעמים לא יודעים בדיוק איפה נמצאים. ולא ברור אם הכוח שצריך לחבור יגיע בזמן. ולא ברור אם אספקת התחמושת תהיה מחר בבוקר, או שנשאר בלי פגזים. שלא לדבר על נפגעים, ויש פצוע בטנק, וצריך לחלץ לאחור. העסק הוא הרבה יותר מסובך. וכשזה יותר מסובך, אז אתה צריך לתת לזה מקום ורספקט, כטייס. וראיתי את המורכבות הזאת, וזה נתן לי, רכשתי אליהם הרבה יותר כבוד, אחרי שלמדתי מול מה הם מתמודדים. כי ביני לבינך, מבחינה אינטלקטואלית, אין פה הבדלים. זה עושה משימה מסוימת, ואומן אליה, וזה עושה משימה ואומן. אבל לא שאנחנו חכמים יותר. אנחנו בשדה קרב אחר, אבל כשאנחנו נופלים לתוך שדה הקרב הזה, הירוק, אז בצניעות רבה אנחנו מבינים שזה לא חיל האוויר, וזה לא עובד באותן אמות מידה, ואי אפשר להעתיק, זה לא cut and paste, זה לא שאתה תביא את חיל האוויר עם התחקירים שלו, ואתה תזרוק את זה על הירוקים, ועכשיו גם אצלם יהיה סדר, לא, זה שדה קרב אחר. ואחד מהתרגילים, היה אפי איתן מפקד חטיבה, ואני בביתי דווקא. זה היה תרגיל שביום הראשון הייתי בו, וביום השני החלטתי שאין צורך. בביתי אני מקבל ב2 בלילה טלפון, מאפי איתן, שנמצא באוהל הפיקוד של החטיבה. והוא אומר לי, אדון רגב, הוא ידע שאני מפקד היחידה לשת"פ, אפי איתן הוא אדם שלא חושש לומר את דבריו ודעתו, הכרנו, אני טועה, הוא היה כבר מפקד אוגדה, הוא היה תת-אלוף, והכרנו באיזה קורס משותף, והיינו ביחסים טובים מאוד. והוא אומר לי, רגב, אני רוצה לצייר לך את התמונה. בבקשה. הוא אומר, תראה, אני באוהל, מגיעים 4 טייסים עם הפליין ג'קטים שלהם, נקיים ומצוחצחים. עם השעון והמשקפיים. מסתכלים על תוכנית ההטסות,
ואומרים לי, זה לא מה שתוכנן, ולכן לא נטוס. תוכנן נתיב עם איומים, שנותן גם להם, למסוקים, אימון. אין להם עניין לטוס מנקודה לנקודה בלי איומים, או בשדה קרב שהוא לא שדה קרב, שהוא מנהלתי. מבחינתם, אתם מקבלים את ההטסה בעסקה, כן? והם מקבלים אימון למסוקים, בתנאי חשיכה, והנתיב הזה הוא נתיב מואר בכלל. ודיברנו על נתיב חשוך, כדי שהם ישתמשו באמצעי ראיית לילה. ואיומים בדרך, לא ארגנתם שום איום, זיקוקים, לא חשוב, זיקוקים מדמים איומים. ולכן, הם לא רוצים לטוס. והם אמרו לי, אנחנו את זה לא טסים. אומר לי, אפי איתם. אז מה אתה אומר, מפקד היחידה לשיתוף פעולה? הם פה לידי, מה אתה אומר? הם יטוסו או לא יטוסו? יש דילמה. כי אנחנו לא עוסקים בחינוך הירוקי, אבל היה סיכום, וצריך לכבד את הסיכום. בכל אופן, שעות טיסה, זה יקר. אתה לא שולח טייסים לטוס מנקודה לנקודה, כי בשביל זה אני לא צריך את התרגיל, אני יכול לעשות את זה, אתה יודע, בין תל נוף לתל אביב, זה לא. מצד שני, יש פה חיילים שלא ישנים כבר יומיים, ושורבים ויודעים שמסוקים הולכים להטיס אותם. ועכשיו לא נבוא, ויגידו, חיל האוויר, הנה פה, הנה שם, ואני בבית. אמרתי לו, תן לי את מפקד הכוח המוטס. ודיברתי עם רב סרן במילואים. ואמרתי לו, תשמע, אתה צודק, זה לא לפי התכנון, זה לא בסדר, ואנחנו נתחקר את זה. עם האוגדה. אנחנו נתחקר את זה, יהיה על זה תחקיר. לבדוק מדוע הם לא נערכו כפי שהם היו אמורים נערך. אבל עכשיו, תטיס אותם. כל תוכנית היא בסיס לשינויים, וזה מין בלטן מסוים, לא? לא, זה לא בלטן. זה לא בלטן. זה הפרה של תכנון, זה גם לא פעם ראשונה שזה קורה. יש, אתה יודע, אתה מהצד כאיש חיל האוויר מצפה לאותו סדר, שאתה חי בו, שגם הצד השני ינהג באותו אופן, והדברים לא בהכרח קורים, מסיבות שונות, חלקן אובייקטיביות, חלקן סובייקטיביות, אני לא נכנס לזה, אני, כשאמרתי לו, לך תטוסו, עברתי בכלל ליקום אחר, והיקום הוא הקשרים והאמון בין שני מרכיבים, שהם שני חילות, מאוד שונים אחד מהשני, אבל צריך להבטיח שלא נפרדים, לא נפרדים, גם במצב שהוא לא נוח, ולא זה מה שסוכם. חשבתי על החיילים האלה ששוכבים שם, ויודעים שהולכים להטיס אותם, לא להסיע אותם, לא ברגל, שזה גם סוג של צ'ופה, לא החייל, כמה פעמים הם את זה. הייתה ציפייה, מה השם החייל? נתחקר את הפיקוד. גיל, אתה משתחרר מהצבא, מה בחרת לעשות בחיים האזרחיים, בבקשה? אני אגיד לך מה החלטתי, מה לא לעשות קודם. החלטתי שאני לא אהיה שכיר, אני עצמאי, עצמאי אדון לעצמי, אף אחד לא ינהל אותי או יאמר לי מה לעשות. זה בגלל שהספיק לך בצבא כל ההיררכיה שתמיד אומרים לך? מאז שאבא הטיל עליי את האחריות ההיא, בלי לשאול מה דעתי. אמרתי הפעם אז אני עצמאי, שאני לא אעשה משהו שעשיתי בעבר, שלא תהיה לי לשכה, שלא יהיה לי נהג, שלא יהיה לי רכב מטעם, שלא יהיה לי משרד, שיהיה לי יומן מנייר. זה מה שהחלטתי. ועברו כמה חודשים, וחבר פנה אליי, במקרה שאל אותי אם אני רוצה להצטרף אליו, הוא בונה
קבוצה שתעסוק בנושא עבודת צוות. עבודת צוות זה המקצוע שלי, כל החיים עם לבנת, בשמחה. וכך התגלגלנו, היינו רביעייה בתחילה, 3 טייסים ודוקטור, אישה אחת דוקטור לפסיכולוגיה שהוא הכיר, הוא הכיר לי אותה, אבל הוא הכיר אותה. הוא עצמו פסיכולוג קליני, הטייס השני היה קברניט באל על, ויחד הקמנו את פסיפס, קבוצה, אפילו לא חברה, לא היינו רשומים כחברה, היינו 4 אנשים עצמאיים שעסקנו בעבודת צוות בקרב טייסים. אתה יכול לקרוא בשמות החברים? כן, די. החבר הטוב שלי הוא אייל גושן, דוקטור לפסיכולוגיה, חי ברעות, גר ברעות, הכרנו בצבא, כשהייתי מדר הוא היה קצין מיון בית הספר לטיסה, כשהייתי מפקד נבטים הוא היה פסיכולוג של הבסיס, אנחנו חברים בנפש. הוא הביא את דוקטור אריאל למן, האישה שהוא הכיר אותה, ואמר לי, שמע, היא חכמה, בואו נביא אותה. והוא הביא גם את יוסי שוב, דוקטור יוסי שוב, זיכרונו לברכה, הוא נפטר לאחרונה, שהיה קברניט באל על, טייס קרב, בטייסת 107 ביום כיפור. אייל אגב הוא טייס מסוקים. ככה היינו 3 טייסים וגברת אחת, והלכנו ללמד בארקיע, באל על, בישראל, בחיל האוויר, בסימולטור בחיל האוויר. עבודת צוות בהיררכיה שיש בה בכיר וזוטר, שזאת היררכיה מאוד בעייתית בעבודת צוות, גם במטוסים וגם בחדרי ניתוח ובכלל בארגונים, כי היררכיה כזאת שיש בה בכיר וזוטר מועדת לפורענות, אם הבכיר והזוטר לא מודעים למלכודת שעורבת לפתחה. תשאל מה המלכודת. הבכיר מתקשה לסגת בו מהחלטה, והזוטר מתקשה להעלות ספק באשר להחלטותיו של הבכיר. ובקוקפיט זה מה שמביא לאובדן של מטוסים. מטוסים לא נופלים בגלל מזג אוויר, ולא בגלל תקלה. הם בנויים לעמוד בתקלות ובמזג אוויר. אני לא מדבר על פצצה במטוס, אבל תקלות. מטוס יודע לטוס על מנוע אחד, מתוך 2, ומזג אוויר יש מערכות שיודעות להתמודד איתו. מטוסים נופלים בגלל עבודת צוות מחורבנת. זאת הסיבה. ולשם אנחנו נכנסנו, לשפר את הממשק הזה, בתוך קוקפיט, שיש בו תמיד בכיר וזוטר. ועבדנו. ויום אחד נקראנו לאיכילוב, בגלל טעות שבגינה מת תינוק, בחדר לידה. מנהל האגף שם הכיר, מישהו אמר לו, יש פה חבר'ה, הם מתמצאים, עבודת צוות, אולי תביא אותם, אולי הם יכולים לעזור לך בצוות, כי היה משבר גדול שם. רופאים, אחיות, באנו, ועשינו עבודה, שלאחריה אני חשבתי שעבודה עם רופאים ואחיות בשירות הציבורי נחוצה יותר מאשר לטייסים. כי לטייסים יש רגולציות ויש מנגנונים שמשפרים את עבודת הצוות. אנחנו עזרנו, אבל זה לא היה באמת דבר שהוקם מראשיתו. אצל הרופאים לא היה שום מנגנון שתכליתו הייתה לשפר את עבודת הצוות ואת הממשק בין רופאים לאחיות או בין רופאים בכירים לזוטרים או בחדרי ניתוח, ושם ההיררכיה היא מאוד מאוד ברורה, והטעויות קורות שם, גם שם. אז לאט לאט העתקנו את מרכז הכובד לעבודה בשירות הציבורי, ברפואה הציבורית, בנושאים שקשורים לתקשורת, עבודת צוות, ממשקים, היררכיה, העברת מידע, לא ממוחשב,
אינטראקציות אישיות, ובנינו כל מיני קונסטרוקציות לאורך השנים, שמבטיחות שהמידע יזרום, כי דווקא בלחץ הזמן הנטייה היא לדבר פחות, כשלחוצים מדברים פחות, המידע לא זורם עם המטופל, הוא מגיע למקום חדש, בתוך הסיבוב הגדול הזה שמטופלים עושים היום ברפואה, לא היום זה לא רופא משפחה, הוא עובר מהצילום לחירור, האחות נוגעת בו, עוד פעם עוזר, עוד צילום, וככה הוא נודד, והמידע לא תמיד נודד איתו, וכדי להבטיח שכן, אנחנו בנינו כל מיני שיטות וטכניקות, ואני כבר הרבה שנים, כ-17 שנה, הצטמצמנו, אני היום עובד רק עם השותפה, כי שני הטייסים פרשו, זה לקליניקה וזה לאלעל, ונשארתי עם השותפה, ואם אנחנו נעזרים בעוד אנשים, אבל בדרך כלל אנחנו עובדים לבד, זה בוטיק, שהתכלית שלו לצמצם את ההסתברות לטעויות ברפואה, בגין תקשורת לקויה או אי העברת מידע וכו'. וזה מפה לאוזן, העבודה יש לנו תמיד יותר ממה שאנחנו יכולים ורוצים. משרד הבריאות העסיק אותנו בכל מיני פרויקטים גדולים בהרבה בתי חולים, כמעט אין בית חולים בארץ שלא פעלנו בו בצורה זו או אחרת, ועוד עבודה ומלאכה רבה לפנינו, ואני רואה בזה המון סיפוק, ואני עומד בכללים שקבעתי לעצמי, אני עצמאי, אף אחד לא אומר לי מה לעשות, יומני בידי. גיל, אנחנו לקראת סוף הרעיון, ואתה רוצה אולי להגיד כמה מילות סיכום לרעיון הארוך והמרתק הזה? אני אומר כמה דברים, אני לא בטוח שזה מה שאתה צפית. אני שרתתי את המדינה הזאת 31 שנים, סיכנתי את חיי למענה לא מעט, גם באימונים וכמובן במבצעים ומלחמות, אבל הייתי שלם עם עצמי תמיד, וגם כשבחיל האוויר חשבתי ששוגים, וגם כשהנהגות המדינה הזאת לקחו החלטות שלא היו לרוחי, ידעתי שלדמוקרטיה יש מחירים, וצריך לשלם אותם. היום אני עצמאי, אני אדון לעצמי, אני בחלקת אלוהים הקטנה שלי כאן, בחרב לעת. לכאורה אני אומר חופשי ומאושר. אבל לצערי, בראש מדינתי עומדת הנהגה שבעיניי, אני אומר בעיניי, שמה לה כיעד להרוס את כל מה שנבנה כאן. להחריב דברים שהאמנתי בהם. ושלמענם הייתי מוכן לסכן את חיי. וזה מדיר שינה מעיניי. כי ההנהגה הזו מטשטשת את הגבולות בין האמת לשקר, בין הראוי לפסול, בין המותר לאסור, בין האמיתי למזויף, בין הנעלה לנקלה, ואין בושה. אין. ואנחנו עדים היום, להבנתי לא לקיצה של הדמוקרטיה, אנשים משתמשים בביטוי, אלא לקיצה של תרבות, של נורמות, של סדר חברתי. אני אומר, אנחנו צופים בהרס הציביליזציה בארצנו שלנו. אז אני אחזור לישעיהו שפתחנו בו ואמר שחיטטו חרבותם
ואני עובר לפרק ה' בישעיהו. בפסוק כ' הוא אומר, הוי האומרים לרע טוב ולטוב רע, שמים חושך לאור ואור לחושך, שמים מר למתוק ומתוק למר. גיל, אני רוצה להודות לך על רעיון מיוחד, מרתק, עם השקפת עולם סדורה וברורה, על סקירה של חייך, ממורשת של אבא, אמא זיכרונה לברכה, והמסלול הצבאי המרתק שלך, מחניך בקורס טייס, ועד לדרגה הכי גבוהה בחיל האוויר, לא מפקד חיל האוויר, אבל ראש אכ"א, כלובש מדים, ואני רוצה לאחל לך בריאות ואריכות ימים. גיל, תודה. יפי, תודה לך על הזמן והסבלנות, השאלות הטובות ששאלת אותי, הייתה חוויה נעימה גם לי, ואני ברשותך רוצה להזמין אותך להרים איתי כוסית, אז בבקשה. זה הפתעה אתה עושה לי. כן, כן, אנחנו לא נסיים את הרעיון הזה. אז אני בא לידך. בוא לידי. אם נרים כוסית, אז נרים כוסית ביחד. בכל זאת. מה אנחנו שותים? אנחנו שותים סוג של וודקה, היא לא חזקה מדי. אני רוצה לנהוג חזרה למרכז. כן, כן, לא, אתה תסתדר, תראה, אני רק אומר לך לחיי מה אנחנו נרים כוסית, אפי, לחיי מדינתנו, הטובה והישנה, בתקווה שנשוב אליה, כפי שהייתה תמיד, ועוד נשתה לחיי כל החטופים, לשובם הביתה בנים ובנות בשלום. זאת תקוותנו, אמן ואמן. אמן. לחיים. לחיים, תודה רבה גיל. לחיים. באמת תודה רבה על הרעיון. תודה לך. החיים עוד לא חזרו למסלולם, לא, הפצעים עדיין לא יגלידו, אולי זה יישאר כבר לעולם, אולי צריך לתת לזה עוד זמן. מה יהיה ימים יגידו, אולי צריך לתת לזה עוד זמן. זמן, השמש הגדולה מופיעה תמיד בזמן, הגשמים גם הם בסדר, יורדים הם בעיתם, עולם כמנהגו נוהג, שוקק בעצלתיים, אבל משהו בלב זועק חזק אל השמיים. החיים